ערב טוב, שבוע טוב לכולם. אנחנו ממשיכים בסמינר וסוף סוף נכנסים קצת לצד האלקטרוני של ההרצאות עם המסך, כמו שאתם רואים. לפני שאני מתחיל את ההרצאה הזאת, הוכחות מדעיות לתורה, שמתי לכם כאן דיסקים, DVD לצפייה וקולקשנס, זאת אומרת MP3, MP3, בערך 15-18 הרצאות על כל דיסק. כל הדיסקים בחינם, מי שרוצה לתרום, תדעו שהעלות של הייצור של זה זה דולר אחד לכל דיסק. מי שרוצה לתרום לזכות אחרים, להציל נשמות בעם ישראל, זכות גדולה. שכר ענק יש על זה בשמיים, על הצלת נפשות. לא גופות, זה הרבה יותר חשוב מלהציל גוף. כשאדם עומד למות ומצילים אותו, זה הצלת גוף. כשמצילים את הנשמה שלו לנצח נצחים, זה הרבה יותר חשוב. ואיך מצילים נשמה? אלה שמחברים אותה חזרה לקדוש ברוך הוא. זה העיקרון. אז אנשים טובים תורמים את זה, וככה כל הזמן זה נמשך במשך שנים ורק גודל, ברוך השם. עכשיו, זה עניין אחד. אבל לשים לב שזה MP3, כי יש אנשים לא שמים לב, אין להם במכונית MP3, או אין להם MP3 פלייר, ואז הם מכניסים ומטלפנים, זה לא עובד. זה לא יעבוד. מכוניות החדשות של הארבע שנים האחרונות, מ-2009 והלאה, בדרך כלל יש להם. מכוניות הישנות אין בזה, צריך ווקמן, צריך MP3 או במחשב, אפשר לשמוע את זה. אפשר להמיר את זה במחשב לדיסקים רגילים, כן? כל אחד לפי התוכניות שלו. טוב, בואו נתחיל. הכלל הוא ברור. אנחנו מתחילים משלב של א', למרות שכבר אני מבין שאתם לא בשלב א', אבל אני אעשה את זה ממש תוך 5 דקות. כדי רק שתראו, ההרצאה הזאת דרך אגב היא 4 שעות. אין לנו עכשיו 4 שעות, אנחנו נעשה אותה 1.5 שעה בערך, ואני אתן לכם קצת זמן לשאלות. בסוף אני רוצה קצת להסביר מה זה שבת. זאת אומרת, אני מאחד בין שתי הרצאות כאן עכשיו. יש את ההרצאה הזאת במלואה 4 שעות, זה נקרא תורה ומדע. היא מחולקת ל3 חלקים. חלק א', זה בערך 1.25 שעות, אני מוכיח שם שהתורה ניתנה לעם ישראל, לעיני מיליוני עדים בהר סיני, חלק מהדברים דיברנו עליהם בשני ההרצאות האחרונות, מופיעים שם בחלק א'. חלק ב', כל ההוכחות שאני מראה עכשיו, שם יש יותר הוכחות, אני רק אראה בערך 1/4 מהם עכשיו, את השאר בדיסק. וחלק ג', תכלית החיים, מה האדם עושה פה בעולם, מה זה עולם הבא, מה זה בחירה, למה מתים, למה חיים, למה צדיק ורע לו, למה רשע וטוב לו. כל השאלות שאתם שואלים ושאלתם ותשאלו עוד מיליון פעמים, התשובות בדיסק הזה. לכן הדיסק הזה הוא מאוד מצליח, כי הוא עונה בערך על כל השאלות. שאתה לוקח אדם שהוא לא מאמין שיש בורא לעולם, הוא בכזו דרגה, שאפילו הוא לא מאמין שיש בורא לעולם, אחרי שהוא רואה את הדיסק הזה, הוא מבין שיש בורא לעולם, 100%, הוא מבין שהתורה זה הספר היחיד שניתן לעולם על ידי בורא עולם, זה דבר גדול מאוד שהוא מבין שיש תורה, מלשון הוראה, הוא גם מבין מה תכלית החיים, הוא גם יודע שיש חיים אחר המוות, הוא יודע שיש גן עדן ויש גיהנום ויש כף הקלע ויש גלגולים, הכל הוא יודע. כל הדברים שהאדם צריך לדעת יודעים אחרי שצופים בדיסק הזה. תורה ומדע, מי שמכם יש לו קרובים, ילדים, חברים שיודעים רק אנגלית, יש לי את זה גם באנגלית, את ההרצאות האלה, אז אני יכול לתת לכם אחר כך, יותר מאוחר או בבוקר, את אותם הרצאות בערך, את כולם באנגלית, כן? עכשיו בינתיים יש כאן בעברית. טוב, נתקדם, יש כאן גם סדרה של פרקי אבות, כל פרקי אבות, הכל בדיסק אחד. מי שהרבה במכונית, זה ממש כמו אוצר. הכלל הוא כזה, כל מה שאני מדבר לפניכם על המסך, אם יש כוח עליון, לעולם הוא אינו טועה. אנחנו לא יכולים לאפשר לכוח עליון לטעות. מה הפירוש? מי אנחנו בכלל לאפשר לו? התשובה היא פשוטה מאוד. אם יש בורא לעולם, מה שאנחנו קוראים אלוקים, כל אחד והשם שלו, כן? ברגע שהוא בא, ואנחנו מבינים שהוא ברא את העולם, ברא אותנו, מחיה אותנו, שולט לנו בחיים, שולט לנו בפרנסה, שולט לנו אם יהיה לנו ילדים, לא יהיה לנו ילדים, נצליח, אם נהיה שמחים, אם פחות שמחים, כל הדברים האלה שכל אדם רוצה, הכל בידיו. ברגע שהוא יראה לי פעם אחת בהיסטוריה, סליחה, פעם אחת בהיסטוריה הוא יראה לי שהוא מסוגל לטעות, לעולם אני לא יכול לסמוך עליו אי פעם. מה הפירוש? אם ראיתי פעם אחת באחד הספרים שלו איזו טעות בסיסית, כמו שהראיתי בבוקר, שהקוראן מלא בטעויות והנצרות מלאה בטעויות,
ברגע שבורא עולם יראה לי פעם אחת באחד הספרים שלו טעות, הוא שכח איזה פרט, יש איזה סתירה, פעם אחת הוא אמר ככה, פעם אחת הוא אמר משהו הפוך, והדברים לא מתאימים, נכנסתי פה לקונפליקט, לדילמה רצינית. למה? כי אם הוא מסוגל לטעות, מניין לי לדעת שתפילין זה לא הטעות השנייה? אולי שמירת שבת זה הטעות השנייה? אולי לתת צדקה זה טעות? אולי כל הדברים האלה שהתורה אומרת שצריכים לעשות, ברגע שאתה מראה לי שאתה מסוגל לטעות, אני כבר לא יכול לסמוך עליך. אתה נהפכת כמעט לבשר ודם. בשר ודם, איך אומרים? כבדהו וחשדהו. תמיד אני חושב, אולי הוא לא יודע מה הוא מדבר. אולי אני אשאבד את כל החיים שלי לכוח העליון הזה, ובסוף אני אתברר שהכל היה טעות. כי כמו שהוא טעה פה, הוא טעה גם פה. אז מובן הכלל. לכן אין כאן מקום לטעויות. ברגע שהייתה טעות אחת, הכל נופל. זה הגדלות של היהדות, ש3,322 שנים, מיליונים, הפכו עולמות כדי למצוא טעויות בתורה. מה לא עושים עד לרגע זה? ואף פעם לא מצאו טעות אחת, ואף פעם לא ימצאו. עכשיו, אני הולך להראות לכם כמה קטעים שמוכיחים מעל לכל צל של ספק, שאת הקטעים האלה בספר התורה, אדם בשר ואדם לעולם לא יכול היה לכתוב. לעולם. רק זה שברא את העולם יכול היה לכתוב את הקטעים האלה. מה הפירוש? יש כאן ידע שהוא מעל ומעבר ליכולת של אדם בשר ודם. לא רק זה. גם אם תיקח את כל המדענים בעולם ביחד, ותן להם 100 מיליארד דולר, ותן להם 20 שנה זמן, לא יוכלו לכתוב פרק אחד מהתורה. פרק אחד, שלא לדבר על הכל. עוד מעט תבינו למה. עכשיו, ברגע שאדם מבין שהתורה לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודם, אלא על ידי זה שברא את העולם. בואו נראה מי פיקח פה. מה יוצא לנו הלכה למעשה? מה השלב ב'? נאמר שבעוד חצי שעה כולכם כבר תדעו שיש בורא לעולם והוא נתן את התורה. מה השלב ב'? יש לי עכשיו בבית ספר על המדף, שהוא מכתב מזה שברא אותי, והמכתב הזה פונה אליי. יהודי, אני אבא שלך, בחרתי אותך, נתתי לך תכלית, יש לך בעולם הזה טוב, יש רע, ובחרת בחיים, כל הדברים שדיברנו היום ואתמול, הכל כתובים לי שם. אדם בר דעת, הוא חוזר לסדר היום, חוזר לגויה שלו, לעגילים שלו, לקעקועים שלו, לחזיר, לגנבות, לחילולי שבת, חוזר לכל הדברים האלה שכתובים בתורה שאסור לעשות אותם, או שהוא מתחיל להבין, רגע, don't miss the train, כדאי להתעורר לפני שבסוף באמת נשאר בלי כלום. זו הנקודה פה. אני באמת הייתי מעדיף לדלג על שלב ההוכחות, אבל אני יודע אחרי 17 שנה של עבודה, שזו ההרצאה הכי חזקה שהייתה בהיסטוריה. מה הפירוש? אף פעם לא מצליחים לקרב יהודים לשמירת מצוות בהרצאות אחרות, אפילו אחוז ממה שההרצאה הזאת עושה. כי בדור שלנו רוב האנשים בלי הוכחות לא זזים מילימטר. פעם הסבות שלנו לא היו צריכים הוכחות אם יש בורא לעולם, אם התורה אמת. מה שהכילו אותם אכלו. להבדיל, כמו בעולם המוסלמי. באים, יושבים כל האנלפבטים במסגד בימי שישי, רובם לא יודעים קרוא וכתוב ברוב העולם המוסלמי, ומה שהוא מאכיל אותם, הם אומרים ככה והם מוכנים לעשות. אומר להם לצאת עכשיו לרחובות לשרוף, יוצאים לשרוף. אלוקים אמר להרוג יהודים, ככה הם מאמינים. אף אחד לא שואל. אם אחד פתאום קם אומר, תראה איפה זה כתוב, שוברים לו את העצמות באותו יום. זה לא יהדות. להפך, יהדות, כל התלמוד, שאלה תשובה, אלפי עמודים. וכל השאלות שלכם, מבטיח לכם שיש אותם בתלמוד. איך צדיקים סובלים ורשעים חוגגים? מופיע בתלמוד מסכת ברכות. איך אני יודע שיש עולם הבא? גמרות מפורשות. איך אני יודע שתהיה תחיית המתים? גמרות מפורשות. כל השאלות שאי פעם שאלתם, זכר, נקבה, נישואים, חינוך ילד, כל סוגיה פילוסופית בחיים של האדם, יש אותה בתלמוד. למה? כי השם נתן את הכל בהר סיני, כי השם יודע מה אנשים צריכים. הוא יודע שהם צריכים תשובות לשאלות. אם לא תספק תשובות לשאלות, לא כולם מוכנים כמו המוסלמים לשבת ולצועק אללהו אכבר, ואף פעם מעולם הם לא יודעים אם הקוראן מאלוקים או לא. פעם גם אבותינו היו ככה.
יש בזה יפה, צד יפה, ויש בזה צד פחות יפה. מה הצד היפה? הצד היפה שאיך אומרים, הולכים עם אמונה עיוורת, לא שואלים. זה בדור הזה כבר לא קיים. היום כל אדם שבא מבית ספר תיכון, אוניברסיטה, הוא רוצה הוכחות, חביבי, מה, אני הולך עכשיו ב-50 שנה הבאות לשמור שבת, אני הולך שאשתי תלבש סמלה במקום כל הבגדים הצמודים וחצי עירומה, עכשיו אתה הולך להחליף לי את כל הסגנון חיים, פתאום אני הולך לשלם עוד 30% על האוכל שלי עכשיו כל יום, בגלל שאני צריך כשר, פתאום אני צריך להוציא את הילד שלי מהפאבליק סקול, להכניס אותו לבית ספר יהודי, זה יעלה לי עכשיו אלפי דולרים בשנה, אני לא הולך להשקיע את זה לפני שאתה מראה לי הוכחות שהתורה היא מבורא עולם. ואני אומר, הם 100% צודקים. גם אני ביקשתי הוכחות, וגם אני, אם לא הייתי מקבל הוכחות, הייתי מגחך על זה. אבל זה בדיוק מה שאנחנו הולכים עכשיו לקבל. אז הכלל הוא כזה, כוח עליון אינו טועה לעולם. כמו שאמרתי בבוקר, יש מעל 80,000 דתות וכתות, תמיד בא איזה מישהו וסיפר שקיבל איזה התגלות, וקיבל איזה ספר, וכל הדתות, כולל נצרות ואסלאם, תמיד התחילו מסיפור של אדם אחד. מעולם אף אחד מה-80,000 האלה לא הביא עדים לסיפור שלו. לא מוחמד שבא מהמדבר וטען שהמלאך גבריאל נתן לו את הקוראן, לא מרי שטענה שהיה לה חלום ואלוקים עיבר אותה בחלום, לא בודה לפני 2400 שנה הביא עדים לסיפור שלו שהוא ראה את האור, אף אחד מהם, לא קרישנה ולא אף אחד אחר. וכל שאר הכתות והדתות תמיד התחילו מסיפור של אדם אחד. הרי ברור שכל מה שהם היו צריכים לעשות זה לשחד 5 עדים, כן, תנו להם קצת להיכנס, אפשר גם לשבת בשורות הראשונות, אין בעיה, בסדר. כן, 100%. כן, חופש הדת. כן, בסדר גמור. בקיצור, שומעים? אז אף אחד מהם לא, כל מה שלמשל מוחמד היה צריך לעשות, לתת נאמר $500 לאיזה 5 אחמדים או מוסטפות, כך 500, כך 500, הנה, תלמדו את הדף הזה בעל פה. תלמדו כל מה שכתוב כאן, שמעת מוסטפה, תלמד את זה בעל פה, שמעת מוחמד, כן, שמעת אחמד, כן, כולם למדו, עכשיו הוא בוחן אותם, נו, מה אתם אומרים? המלאך ירד, כולנו נפלנו, וככה, ונשקת לו את היד, הוא שם לך את הקוראן ביד, ואחר כך ראינו, שמענו קולות, והיה פיצוצים, זה ממציאים סיפור, כל אחד מקבל כסף, עכשיו אנחנו בבעיה קטלנית, למה? אנחנו היהודים, כי עד עכשיו כולם יודעים יהדות זה האמת היחידה. פתאום בא לנו עכשיו זה, טוען שגם הוא נביא. הוא טוען שהוא נביא, והוא מביא 5 עדים שראו שהמלאך נתן לו את הקוראן. אבל יש כאן בעיה. בתורה כתוב שלעולם לא תתחיל דת או כת מסיפור של יותר מאדם אחד. כמו שאמרתי לכם בבוקר, התורה התחייבה, תכף אני אראה לכם את הפסוק, שכל פעם שתתחיל דת או כת, הקדוש ברוך הוא הבטיח, אני אדאג שזה יתחיל מסיפור של אדם אחד, ואפילו עד אחד הוא לא יביא. למה מוחמד לא הביא עדים? פשוט מאוד, טיפש הוא לא היה. טיפש הוא לא היה. כל אלה שהתחילו דתות וכתות, היו חייבים להיות קצת חכמים, והיה צריך להיות להם קריזמה. אי אפשר לבוא פתאום להשפיע על אלפים, לבוא אחריך סתם. טיפשים הם לא היו. מה הסיבה שהם המציאו דתות וכתות? רצו להיות הבוס, לשלוט. אני נביא, אני מדבר עם אלוקים, אני יש לי התגלויות, זה גם מביא הרבה כסף. כולם מבינים למה האדם רוצה להיות מנהיג של קאט. שליטה, נשים, עניינים, כבוד וכו'. עכשיו, למה מוחמד לא שיחד כמה? הרי הסיפור שלו היה מתחיל הרבה יותר חזק. במציאות הוא היה צריך לקחת כנופיות עם חרבות, ולעבור מאוהל אוהל ולשחוט אנשים. נערות של דם הוא שפך, עד שהסכימו להתאסלם. לא הסכימו, אמרו לו, מה, מי אתה, מה, מאיפה אנחנו יודעים? אתה מקבל עליך את האסלאם או שהורגים אותך? תקראו קצת על הקוראן באינטרנט, על האסלאם, איך זה התחיל. וככה זה היה. וגם הנוצרים אותו דבר. מהרגע שהרומאים הצטרפו אליהם 300 שנה אחרי שהנצרות התחילה, אז הם קיבלו כוח, חרב, חזק מאוד, ואז הם התחילו לאיים, והיה אינקוויזיציה לפני מאות שנים, כל מי שלא הסכים להתנצר, שחטו אותו, עינו אותם בעינויי תופת. היהדות מעולם לא התחננה לאדם להתגייר, מעולם, להפך, כל גוי שבא ומתחנן להתגייר, מושכים אותו 2-3, לך ותחזור, תבוא עוד חודשיים, עוד שנה, זה לא בשבילך, תהיה גוי צדיק, שמור 7 מצוות, מה אתה צריך, כאב ראש, קשה להיות יהודי, למה? מי שיש לו את האמת רצים אחריו, לא רץ אחרי אחרים עם אקדח, אם לא, אנחנו הורגים אותך.
זה כלל ברור. תדעו לכם, גם בתוך היהדות, ואני לא רוצה להיכנס לזה כי זה קצת נושא רגיש, בתוך היהדות עצמה יש כתות שהם נגד רצון השם. הם חושבים שהם צדיקים גדולים וכולי. יש להם כל מיני עניינים. ותשימו לב, תזכרו את הכלל הזה שאני אמרתי לכם, איך אומרים, די לחכימא ברמיזא. מי שמבין, מבין. מי שלא עדיף שלא יבין. לא כדאי להיכנס לזה. מה? כל פעם שאתה רואה זרמים ביהדות שרצים אחריך עם כל מיני אלונים, כל מיני ספרונים, כל מיני קלטות, שתצטרף לקט שלהם, אם באים ונותנים לך חומר כללי כדי להצטרף לעם של בורא עולם, בוא תצטרף, שמור שבת, תפילין, איפה שאתה רוצה, מה אתה מרוקאי? במרוקאים, אתה תימני בתימנים, אתה אשכנזי באשכנזים, אתה חסיד, לך לחסידים, אין בעיה. אין לי, אני שום אינטרס, כל אחד שיהודי במקום שלו, בעדה שלו, במסורת של אבותיו, מצוין, אני מסכים, שמח מאוד. אבל אם הייתי בא עכשיו, ואומר לכם, אתם חייבים להצטרף אליי, לזרם שלי, כי אם לא, אין לכם כלום, תדע שזה שקר. זה לא אמת הדבר הזה. למה? הם טוענים, זה הרבי שלהם, והרב שלהם, וכל מיני סיפורי סבתא, לא להתפעל מהדברים האלה, זה לא אמת. כמו שיש את זה אצל הגויים, יש את זה גם אצל היהודים. לכן מחר, שכבר תתחיל לשמור מצוות ויבוא לך אחד מהם ויתחיל לשטוף לך את המוח, שאתה חייב להיות שייך לקט שלו, תיזהרו. מיסיונריות זה סימן לשקר. כל מי שבא, תצטרף אלינו, לא, שם לא טוב, רק אצלנו טוב, זה מיסיונריות. זה לא השם. הקדוש ברוך הוא זה אחד לכולם באופן שווה. בואו נתקדם הלאה. כבוד הרב, סליחה. כן. רק לגבי הקבלה של שרג הבר. כן. זה גם קאט מסוימת. זה הקאט הכי גרוע שיש. לא רק שזה קאט, זה הכל הונה ושקר ורמאויות ועוברים על חוקי הקבלה. מלמדים אנשים שאסור ללמד אותם קבלה לפי חוקי הקבלה. ושם הוא עשה כבר 100 מיליון דולר מההונאות שלו עד היום. קנה בתים בפארק אבניו, בפלם ביץ', בכל העולם. כל המיליונים שאספו עד היום ומוכרים לאנשים ספרי זוהר, שחלקם מדפיסים אותם בשבת גם, כן? ומלמדים כל מיני גויים שלפי ההלכה אסור ללמד גויים אפילו תורה בסיסית. קל וחומר, לא את הקבלה. את הקבלה אפילו 90% מהיהודים אסור ללמד. זה רק אחד שהגיע לגיל 40 וגמר את כל התלמוד וגמר את כל השולחן ערוך וכל התורה ובקי בכל החומר וחי חיים קדושים ולא שומר על העיניים וכל כולו מקווה כל בוקר ועמל התורה. רק האלה מתחילים ככה לאט לאט אחרי שהתחתנו וקיימו מצוות פרו ורבו, יש להם ילדים ואין להם יצר הרע לנשים, כבר הגיעו לגיל שהם לא נערים שמתלהבים מכל בחורה ברחוב, כן? והאנשים האלה שהגיעו לרמות גבוהות, אז אלה מתחילים ללמד אותם קבלה. ואחרי כמה זמן רואים אם הם מתאימים או לא, וחלק מסננים. יש גדולי הדור היום, גדולי הדור שאמרו על עצמם, אני לא ראוי ללמוד קבלה. אז קל וחומר, כל מיני גויים שלא יודעים כלום, לא יודעים מה אתה מלמד אותם, יושב עם הכלב שלו בתוך הבית הכנסת, איזה גוי, מה, בסדר, אין לי שום דבר נגד הגויים, אבל אפילו יהודים אסור ללמד. קל וחומר גויים, שהתורה אומרת שהשם נתן את התורה אך ורק לעם ישראל, כן? טוב, נתקדם הלאה. אני הבטחתי לכם שיש בקוראן הרבה טעויות, רק בשבת לא יכולתי להראות לכם. בואו בחצי דקה נקרא לכם כמה קטעים מהקוראן. אתם רואים? כל הקטעים בכחול זה הציטוטים. מי שמכם רוצה ירשום לעצמו את הציטוטים, תבדקו אחר כך באינטרנט או בקוראן עצמו. משה מדבר, זה קטעים שאני הבאתי מהקוראן עצמו, ציטוטים. משה מדבר לעם ישראל, התקדמו בדרככם אל הארץ הקדושה אשר אללה הבטיח לכם. שומעים? כעם ישראל. לא רק זה, שמדברים על יעקב אבינו בקוראן, אומרים יעקוב, וכתוב ישראל, peace be on him, בקוראן באנגלית. שעליו השלום, דוד המלך, עליו השלום. תסתכל, תלך לאתר של החמאס, כנס שם במאמרים בדת, אברהים פיס ביונים, דוד המלך פיס ביונים, שלמה המלך סולימן פיס ביונים, דאוד פיס ביונים, יעקב פיס ביונים, כולם. רגע, זה שזה דאוד, זה אותו דוד שלנו? ברור, מה, זה מהכל מהתורה, הם מצטטים גם את המקורות בבראשית, אברהם, שרה, הכל. אתה לא מבין, התורה שלנו קדושה להם, הקוראן שלהם מבחינתנו זה כלום. התורה שלנו קדושה להם, רק הם כאלה עמי הארצות בדור הזה, שחלק מהם גם הולך נגד התורה, מהשנאה העיוורת שלהם ליהודים. אבל באמת,
אם הם היו מבינים, מוסלמי מלומד, הוא לעולם לא ישרוף את התורה או יבזה אותה. רק הבעיה שרובם לא יודעים כלום, מה שמאכילים אותם במסגד הם אוכלים. אבל הם לא מבינים שעיקר הדת שלהם מתבססת על התורה. בוא אני אקרא לך הוכחות, תראה. אחד, אם מוסלמי קרא את הקוראן מההתחלה עד הסוף, אין פה מה לספר. א', כמעט ואין כאלה, כמו שהסברת לך, רובם לא מלומדים. זה רק יש להם קאדים וככה שמדברים מופתים וכאלו. ואלה שקראו לא תמיד, לא תמיד מקבלים את זה בשכל, לא מעכלים. בוא אני אתן לך דוגמה, תראה בעצמך. כל פעם שמדברים בלשון רבים, זה הקדוש ברוך הוא מדבר, זה לשון כבוד. כמו שאומרים לרב, כבוד, אולי תבואו, תצטרפו אלינו, ככה מדברים בלשון כבוד. זה הכוונה, אני כבר מתקן את זה ישר, שכולם לא יתאו. הרשיתי לעם המעונה את הארץ הקדושה, זה הקדוש ברוך הוא מדבר, כן? את מזרחה ומערבה. ונתקיימו כל ההבטחות לבני ישראל. אחר כך הושבתי את בני ישראל לבטח בארצם, והענקתי להם מכל טוב. זה כל זה מהקוראן. אלוקים מדבר ומזכיר את ההיסטוריה, התבעתי אותו, את פרעו, ואת כל אשר לו, ואחר כך אמרתי לבני ישראל, התנחלו בארץ ישראל, וביום האחרון תופיעו בפני יחדיו. אחר כך, החלטתי לעטות חסד לחלשים, ולעשותם למנהיגים ויורשים בארץ, והחלטתי להושיבם בה, וכן להביא על ידיהם, על פרעו ועל המן, עם צבאותיהם את האיבדון. העבדתי את פרעו, העבדתי את המן, החלשים זה עם ישראל, שכולם נלחמו בהם, אחרי שיצאו ממצרים. עכשיו, הנה, עוד ציטוטים. נתתי למשה את ספר התורה, ושיגרתי לאחר מכן עוד שליחים, הכוונה עוד נביאים, כן? על המצעיר, נתתי למשה את הספר בשלמותו, ספר זה מבורך הוא. הנה סורה 6 בקוראן, ספר התורה בקוראן כתוב שהוא מבורך. איך הם יכולים לשרוף אותו? כי הם לא יודעים כלום מהקוראן, זה הבעיה פה. עכשיו, אם יש לך ספק כלשהו בדבר מה מן הקוראן, תראו סורה 10, פסוק 94. אם יש לך ספק כלשהו בדבר מה מן הקוראן שהורד אליך, שאל את בני ישראל שקיבלו ולמדו את התורה לפניך. כך התנ"ך מקובל כיותר מדויק ומושלם מאשר הקוראן. מי אומר את זה? מוחמד, לאלה שהוא נותן להם את הקוראן. אומר, אם יש לך ספקות על הקוראן שלי, תלך ליהודים שיסבירו לך מה האמת. שומעים? הלאה. אחר כך הוא אומר, מוחמד פונה למוסלמים, המאמינים, האמינו באללה ובשליחו ובספר אשר הורד לשליחו. זה הכוונה מוחמד, כן? וכן בספר התורה שהורד מקודם. שומעים? בקיצור, מוחמד יותר דתי מכם. איך אתם? לא מפריע לכם? איך לא מפריע לכם? מוחמד הרוצח ששחט אלפים של אנשים, הוא נותן דרשות בעד התורה יותר מהישראלי הממוצע היום. אבל הישראלים לא יודעים את זה. רגע, רגע, שאלות בסוף. אני רואה כבר תלן. אתה לוקח לי את ההרצאה לכיוון שלא מוצאת חן בעיניי. הלאה, הלאה, הלאה. אין אני מחדש דבר שלא התגלה על ידי השליחים שקדמו לי. זאת אומרת, לא חידשתי כלום. מסקנה, העיר ירושלים אינה מוזכרת בקוראן כלל, כעיר קדושה להם, שום דבר, רק מקה ומדינה. כן? הקוראן אומר שיש דברים לא ברורים, פונים לתנך, ובתנך כתוב מפורש שארץ ישראל שייכת לעם ישראל, והקוראן מסכים, לפי מה שכתוב, מערבה, מזרחה, כל ארץ ישראל שייכת לנו. אין כזה דבר פלסטינאים, עד לפני 80-90 שנה לא היה עם כזה, לא היה להם המנון, לא היה להם דגל, לעולם לא היה להם צבא, אין שום מקור בהיסטוריה שאי פעם היה עם כזה. והם קוראים לעצמם פלסטינאים על שם הפלישתים, היה עם אחר, אימפריה שקראו להם פלישתים, זה לא אותו דבר, לא לטעות. פלסטינאים זה אוסף של ישמעאלים מכל מיני מקומות בעולם. והפלישתים זה עם שהקדוש ברוך הוא מחק מהמפה, אין אותם, הם היו בתקופת שמשון הנביא. אין יותר פלישתים. עכשיו, פיליסטינס זה פלישתים, and פלסטיניאנס זה הערבים, והרבה טועים, והם חושבים, אולי יש להם איזו היסטוריה. אין שום קשר בין אלה לאלה. בואו נתקדם הלאה. מה שאתם רואים באנגלית זה אותו דבר מה שאמרתי בעברית, מתורגם לאנגלית, כן? בואו נדבר כמה דקות על נצרות. ישו מצוטט בספר מתיו 5, הנה ציטוט מישו, הגיבור של הנצרות, מה שהם אומרים, Son of God. מה כתוב שם? תראו מה ישו אומר לנוצרים, ותכף תבינו איך כל הנצרות זה בלוף אחד גדול, רק ממה שישו אומר. אל תחשבו כי באתי להפר את התורה או את הנביאים.
לא להפר באתי, כי אם למלות. אמנם אנוכי מגיד לכם, עד אשר השמיים והארץ יעברון, לא תעבור יוד אחת מהתורה, האות יוד אי אפשר למחוק מהתורה. מחקת, פגמת בעולם, כן? אף לא קוץ אחד, חלק מהיוד, השפיץ שלו, הקוץ שלו, גם כן אי אפשר למחוק. כולם יקוימו, לכן, כל המפר אחת ממצוות קטנות אלה, והורה כזאת לאנשים, נקלה יקרה במלכות השמיים. מי שישנה אות אחת מהתורה, או אות אחת מהמצוות, וילמד אחרים, אחרת ממה שכתוב בתורה, יהיה מקולל על ידי הקדוש ברוך הוא. מי אמר את זה? ישו. מי גילה לנו שישו אמר את זה? כותבי האבנגליונים, הנצרות, הברית החדשה, המאמינים שלו, ככה טוענים. בואו אני אספר לכם סוד. זה לא היה ולא נברא. לא אמר להם שום דבר, והם בכלל לא יודעים מי הוא, והכל הנצרות שלהם התחילה בין 70 ל-300 שנה אחרי שהוא מת. אף אחד מעולם לא ראה אותו, כל הציורים שמציירים אותו בכל מיני מקומות שאתה הולך, הכל שטויות, אף אחד לא יודע מי הוא היה, ויש בכלל ספק גדול אצל ההיסטוריונים אם בכלל היה בן אדם כזה. יש הרבה היסטוריונים רציניים בעולם שטוענים שזה הכל אגדה באלף. לא היה ולא נברא אדם כזה, סתם. כל סיפור, בהנחה, וכן היה, לפי מה שהם מספרים. אני לא צריך עכשיו לשבור את הראש יותר מדי. אתה טוען שזה הספר מאלוקים, אתה קורא לזה הברית החדשה, בבקשה, בואו נראה מה אתם אומרים. מהספר שלכם אני מוכיח לכם שכולכם בלוף. א', אתה מכיר נוצרי אחד ששומע בקול הגיבור שלהם, ישו? אחד, יש נוצרי שומר שבת כהלכתה, יש נוצרי מניח תפילין, יש נוצרי ששומרים טהרת משפחה, יש נוצרים שאוכלים כשר, 100% גלת כושר, כמונו, שחיטה, ברכה, הכל, אין כזה דבר. אז מה קרה? הם לא שומעים בקול ישו? אז מה זה כל הבלוף הזה? תאר לך עכשיו, כל היהודים אומרים, אתם יודעים, מצווה להיות דתי, כל מה שמשה רבנו אמר, להתעלם ממנו. אז מה אתה אומר שאתה דתי? אז תעזוב, תעשה מה שאתה רוצה. זה בדיוק מה שקורה פה, למי שמבין. הנה הציטוטים, מתיו 5, פסוק 17. ממשיכים הלאה. בואו נראה כמה טעויות בברית החדשה. בתורה שלנו שהם מודים שזה מהקדוש ברוך הוא, כתוב שאברהם אבינו קרא את מערת המכפלה מעפרון החיתי. איפה מערת המכפלה? כל ילד בכיתה א' יודע שזה בחברון. איפה קברו את יעקב אבינו? קברו אותו במערת המכפלה אשר בחברון. מי זה אבא של שכם? היה אדם שקראו לו שכם בתורה. אבא שלו זה חמור. כמה היו בני ישראל בזמן שירדו למצרים? 70 נפש. כל זה זה מהתורה שהם מודים שזה מאלוקים. בואו נראה כמה שיבושים יש בספר שלהם. מה כתוב? יעקב ובניו ירדו למצרים, שימו לב, זה אקט 7, אתם רואים, זה ציטוט מהברית החדשה. יעקב ובניו ירדו למצרים ומתו שם, ולקחו אותם לשכם, לא חברון, שכם, וקברו אותם שם. לא נכון, קברו אותם בחברון, בתורה כתוב. איך הם טעו? מה, אלוקים לא זוכר איפה קברו את יעקב? איך הוא שכח כזה דבר? ובקבר שאברהם קנה מהבנים של חמור, לא נכון. אברהם קנה את זה מעפרון החיתי, ככה כתוב בתורה, מפורש. איך פתאום כתוב שקנו את זה מהבנים של חמור? הם התבלבלו. בין יוסף לבין הרת המכפלה, יש קבר יוסף בשכם, אותו אחד שבילף וכתב את הקטעים האלה של הברית החדשה, לא היה מלומד, היה ברמה של תלמיד מתחיל שרק נכנס לישיבה אתמול. אז הוא טעה בין יוסף לבין יעקב, לבין המערת המכפלה ולבין קבר יוסף. חוץ מזה, אתם רואים שגם השמות התחלפו. אברהם קנה מחמור הבן של שכם, לא נכון, קנה מאפרון. יוסף שלח לאביו יעקב ולכל משפחתם, והם ירדו מצרימה 75 נפש. מה קרה? אלוקים שכח שהיה 70? איך צצו עוד 5? או היה 70, או היה 75. זה לא יכול להיות שניהם נכון. מה אתה רואה פה? שהספר הזה לעולם לא יכול היה להינתן על ידי בורא עולם. לעולם. כי בורא עולם לא עושה טעויות שהילד הקטן שלי בפרי 1A לא עושה. תשאל אותו, תקחו אותו במסדרון, שאלו אותו, תגיד לי אברהמי, כמה אנשים הלכו עם יעקב אבינו למצרים? מבטיח לכם, הוא יגיד לכם 70. אז איך הם טעו כאלה טעויות? אלא מה שאני תמיד טוען, הבורות
זה האויב הכי גדול של האדם. גם אצל הגויים וגם אצל היהודים. רק אצל היהודים קל וחומר. כי אצל היהודים המשימה היא חשובה מאין כמוה. שאתה בור ביהדות, אז אתה באמת בצרה גדולה מאוד. אתה יכול להיות מדען, פרופסור, מומחה למחשבים, עורך דין גדול. הכל מה שתגיד, הכל 100%. מגיע לך את הכבוד שלך. אבל אתה שוכח שבדבר הכי חשוב אין לך שום ידע. וזה הסכנה הכי גדולה מוחשית לחייך ולחיי הנצח שלך. וזה אנשים לא מבינים. בואו נתקדם הלאה, אני מדלג את השאר, אתם יכולים לראות הכל בסרט. בואו אני אראה לכם עכשיו, בתוך התורה שלנו, איך הקדוש ברוך הוא הזהיר אותנו מדתות של בלוף. איזה דתות של בלוף? נצרות ואסלאם. התורה 1300 שנה, מה קרה? למה כל הזמן זזים, קמים, נכנסים? מה, אני לא מבין אתכם. פתאום במלון, אני לא מבין, פתאום במלון כל אחד מכם לא עוזב את הילד שלו לדקה? מה קורה? אני לא מבין. הילד לאן יברח? יברח להייווי, לאן הוא יברח? לא, חוטפים פה ילדים. זה מפעיק. אבל זה לבייביסיטר, מה זה ילדים? הלאה, טוב. מה לא חטפו את ילדי תימן? לא למצוא אותם בצפון תל אביב. אלה שחטפו את ילדי תימן לא נמצאים פה בניו ג'רזי. בצפון תל אביב. אל תדאג. הלאה, התורה מזהירה שיהיו שתי דתות של בלוף. הדת של העץ והדת של האבן. עכשיו תגידו לי, טוב, אני אגיד לך מה השם התכוון. הוא לא התכוון נצרות ואסלאם. הוא התכוון, בונים פסלים מאבן, בונים פסלים מעץ, אז הקדוש ברוך הוא הזהיר את עם ישראל לא להשתחוות לפסלים מעץ ולפסלים מאבן. מה אתה עכשיו מבלף אותי, אומר לי שהקדוש ברוך הוא הזהיר מהנצרות ומהאסלאם, נכון? בואו אני אוכיח לכם שאני לא מבלף אתכם. הנה, התורה אומרת, קודם כל בואו נקרא מה כתוב. מה כתוב? לא תאריכון הימים עליה כי ישמד תשמדון. מה, הקדוש ברוך הוא מזהיר את עם ישראל, אם אתם לא תלכו בחוקותיי ולא תשמרו את מצוותיי, יהיה לכם מחיר יקר לשלם. מה המחיר שתשלמו? א', ישמד תשמדון. מה זה? כל פעם שמופיע כפל בתורה, מות יומת, חיו יחיה, ישמד תשמדון. כל פעם זה כלל, לא לשכוח. הכוונה גם בעולם הזה וגם בעולם הנצח. שהנשמה יוצאת, היא עולה לעולמות העליונים, חס ושלום, הוא מאבד את חלקו לעולם הבא. המשנה אומרת, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. שנאמר, ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ, נצר מתי, מעשה ידי להתפאר. ומה החלק השני של המשנה? ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. מה הם? רשימה שלמה של אנשים. האומר אין התורה מן השמיים, האומר משה בדי, כן? האומר משה הוסיף מדעתו בתורה, לא הכל אמת, עושה עבירות ביד רמה בפרסיה, כגון נוסע במכונית בשבת, כותב בשבת, מחלל, כל החילולים של שבת. מאבד חס וחלילה, חס ושלום, חס וחלילה, אלף פעמים חס וחלילה, מאבד את חיי הנצח שלו. ביום שהוא נפטר, סוגרים בפניו, הוא לא יכול להיכנס למקום שהוכן עבורו. אין הפסד יותר גדול מזה בהיסטוריה, בכל צורה שתחשוב. אין כזה הפסד גדול כמה האדם מפסיד מזה שהוא עושה את העבירות המסוימות האלה שהוא עושה. אין, מה, ברוך השם. אני רואה השטן נלחם חזק, כי כנראה שזה משפיע ההרצאה הזאת. כי אני יודע, ההרצאה הזאת תמיד יש עליה הכי הרבה התנגדות. השטן לא מוותר. הלאה, בקיצור, בשמעו טוב. אז התורה אומרת, יש כאלה לא עלינו, כל יהודי נולד עם חלק לעולם הבא, אבל חס וחלילה, חס ושלום, יש כאלה שבמו ידיהם, בבחירות שלהם, איבדו את חלקם, על ידי המעשים שהם בחרו לעשות. כן? עכשיו, התורה אומרת, ישמד תשמדון, והפיץ השם אתכם בעמים. תראו, יש בכל העולם יהודים, אין מדינה בעולם שאין שם יהודים. והפיץ השם אתכם בעמים, מאיפה זה מצפצף? של מי? אי אפשר לסגור את זה?
ארוחת ערב. אני לא נעים להסתכל עליהם, לבייש אותם, אז אני מסתכל שם. בתקווה שהם יבינו, אבל לא נראה לי שהם מבינים. אין לו, בסדר. ניקית את עצמך. כתוב בתורה, והייתם נקיים. אם אדם, אתה יודע שהוא חושד בך, נגיד ראה אותך יוצא ממקדונלד, ואתה רק ראית שירותים, התפוצצת, היית צריך שירותים, הוא רואה אותך יוצא עם כיפה, פתאום אתה רואה איזה חרדי עובר, והוא מסתכל עליך ככה בבוז. מה זה עכשיו מזויף, יוצא ממקדונלד? אתה צריך לרוץ אחריו. סליחה, סליחה, אדוני, שלא תטעה, אני הייתי צריך שירותים. אוקיי, מחילה, סליחה. למה? שלא יחילו לשם, זה נקרא ויתם נקיים. אתה פיקח. אני יודע מאיפה זה. ניקית את עצמך, הפללת אותו. יש עוד דבר שאומר, לא תלך להכיל בהמחה גם. הלאה, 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 הלאה. לא, לא, לא תאריכו. רגע, רגע, רגע. והפיץ השם אתכם בעמים, ונשארתם, שומעים? ונשארתם מתי מספר. מה זה מתי מספר? קצת של הקצת. 7 מיליארד אנשים, 13.2 מיליון יהודים, זהו. מי שמכם לא הבין, מי שמכם לא הבין, העם היהודי והעם הסיני התחילו באותו דור. לפני 4,200 שנה, אחרי המבול הגדול שהיה בעולם, שכל היקום נכחד, נשארו 8 אנשים. נוח ואשתו, 3 בניו ו3 הנשים שלהם. והעולם התחיל משמונה אנשים מחדש, לפני 4,200 שנה. ולנוח היה נכד, קראו לו הסיני, שיצא מהבן שלו חם, נכד נין, קראו לו סיני, סין. לכן הסינים התחילו בדור, שם היה דוד שלו. אנחנו דוד של הסינים. אנחנו 13 מיליון, הם כמעט 2 מיליארד. איך יכול להיות? שתי סיבות, שתי סיבות. הסינים לא נדדו בעולם. הם נשארו באותו מקום, מאה שהם נבראו עד עכשיו, הם יושבים שם אלפי שנים. זה נקודה אחת, הם לא נדדו. היום אתה רואה אותם בניו יורק, צ'יינה טאון, כן, אבל במשך ההיסטוריה, הם היו בזמן הפרימיטיבי, הם היו כולם באותו מקום. דבר נוסף, אז לא היה ביניהם התבוללות. דבר נוסף, אנחנו שונים משאר אומות העולם. שאר אומות העולם הם עוד זן בחוקי הטבע. עוד זן, יש 2 מיליון סוגים של בעלי חיים, יש עוד סוג שזה אומות העולם, הם חיים טבע, עובדים, מרוויחים, לא עובדים, לא מרוויחים, עניינים, רופאים. ישראל כתוב בתורה מעל המזל, מעל המזלות, מעל ההורוסקופ, מעל האסטרולוגיה, כל הדברים שקבועים על הגויים, יהודי הוא מעל המזל. יהודי, אם יהיה גשם בארץ ישראל או לא, זה תלוי במעשים של עם ישראל. באמריקה זה טבע. עולה כל שבוע גשם, עננים מתפוצצים, כל הזמן יש גשם. בלי סוף, בארץ, מה כתוב? ועצר את השמיים. השם אומר, וחרף השם בכם, אני אכעס עליכם בגלל העבירות שלכם, ואני אעצור לכם את השמיים ולא יהיה מטר. ומה כתוב אחרי זה? ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה אשר השם נותן לכם. זאת אומרת, אתה רואה שאצלנו כל הדברים שקורים לנו, הכל זה תלוי במעשים שלנו. אבל אצל הגויים יש טבע. מה שהם יעשו, טבע זה טבע. אנחנו מעל הטבע. השם משנה לנו כל הזמן את הטבע, לטוב או לרע. תלוי במעשים שלנו. עכשיו התורה אומרת, נשארתם מתי מספר. בגלל העבירות שלכם, רק 13 מיליון נשארו. הייתם צריכים להיות 5 מיליארד היום. כי הסינים יש להם הגבלת ילודה, אסור להביא יותר מילד אחד בסין. אם אישה נכנסת להיריון, היא צריכה לצאת. מסין ללדת במקום אחר, אם לא, היא לא יכולה ללדת שם. ואצלנו אין הגבלה, כל אחד יכול כמה של ילדים שהוא רוצה, ואנחנו העם הכי קטן שיש, ומפוזרים בכל העולם. וזה בגלל שיש פסוק אחד בתורה, מהו? ונשארתם מתי מספר בגויים אשר ינהג השם אתכם שמה, ועבדתם שם אלוהים מעשה ידי אדם, עץ ואבן. שומעים? אמרתי קודם, עץ ואבן, העץ של הנוצרים, מה שהם אומרים, knock on wood, מה הם אומרים? ככה, הרבה הישראלים עושים ככה. תפו, תפו. זה מנהג נוצרי. ישר מהכנסייה, ישר מהתנור. אסור לעשות ככה, knock on wood. זה מצווה של נוצרים, או שאסור לעשות ככה, cross your fingers. זה מנהגים של הכנסייה, מה ההנחה ולזה? כמו שאסור לחגוג סילבסטר. כל הדברים האלה זה מנהגים נוצריים שהשתרשו אצל היהודים, כי הם לא כל כך מכירים מה מותר, מה אסור. בכל אופן, אז מדובר על הצלב של הנוצרים שהוא מעץ,
ועל האבן בערב הסעודית, במכה, כל שנה ברמדאן, באים 2 מיליון מוסלמים מכל העולם, מסביב לאבן הזאת, כן? וזה עניינים שם עם מוחמד, על השמיים, כל מיני עניינים, כולם באים לשם ברמדאן. אז הקדוש ברוך הוא רמז לנו על האבן של המוסלמים, ועל הצלב של הנוצרים. אבל בואו אני אראה לכם עכשיו לא רמז, ראיה ברורה. כמו שידוע לכם, שחר היום צעק בארוחת בוקר, שיש, אתמול זה היה, שיש קודים בתורה. קודים בתורה צריכים קודם כל להסביר איך זה עובד. בתוך התורה יש צפונות, יש צופן. בורא עולם שנתן לנו את התורה, הוא הכניס לנו צפנים בתוך התורה של העתיד לבוא, הם יתגלו לאנושות. למשל בדור שלנו אנחנו מגלים כל מיני דברים שנוגעים על הדור שלנו, המחשב צורק את התורה ומגלה שבורא עולם הצפין נתונים על זמננו בדילוגי אותיות שווים. זה לא יכול להיות מקרה, רואים שזה יד מתכננת. כל מספר אותיות שווה, הצופן עובד למשל, נתן לכם דוגמה. אם פעם אדם אומר לך, תוכיח לי ב5 דקות שהתורה מן השמיים, בלי מחשב, אתה ברחוב. כל מה שיש לך זה ספר תורה, חומש. בראשית שמות ויקרא במדבר דברים, זהו. אתה פותח את החומש, דף הראשון, עמוד הראשון, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כך עיפרון, המילה בראשית תקיף את התף של בראשית בעיגול. תף של בראשית, בראשית נגמר בתף, תקיף את זה בעיגול. ספור 49 אותיות, שזה 7 כפול 7, ביהדות מספר 7 זה מספר קדוש, כי הוא מסמל את היציאה לעולם הרוחני. כל דבר חומרי יש לו 6 ממדים, צפון, דרום, מזרח, מערב, למטה ולמטה, ולמעלה ולמטה, ושבע מסמל יציאה לעולם רוחני, לכן שבת זה היום השביעי, שזה מסמן על חיי הנצח, ומי ששומר שבת זוכה לחיי נצח, ומי שלא, אוי לא, אוי לא, ממה שהוא מפסיד, אוי לא. ובסוף אני אסביר מה זה שבת, כי אנשים לא מבינים מה זה אותי ביני וביניכם, כן? בכל אופן, אז 7 כפול 7 זה 49. בראשית מקיפים את התף, סופרים 49 אותיות, מקבלים וו. סופרים 49 אותיות, מקבלים רש. סופרים 49 אותיות, מקבלים היי. המילה תורה מוצפנת, כבר בפסוק הראשון של התורה, היא מוצפנת בדילוג שווה של 49 אותיות. אתה אומר, תשמע, יכול להיות מקרה, אמנם יפה, אין מה להגיד, יפה, אבל אני סקפטי. מקרה. אומרים, הלאה, בסדר, בוא נעבור לספר שמות. היום התחלנו לקרוא את ספר שמות, קראנו ספר שמות פה בבוקר. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. ואלה שמות, מהטף של שמות, תקיף אותה בעיגול, ספור 49 אותיות, תקבל וו, 49 אותיות רש, 49 אותיות, היי, עוד פעם תורה, בפתיחה של הספר השני של התורה, גם בבראשית, גם בשמות, התורה מוצפנת ב-49 אותיות. אתה אומר, תשמע, עכשיו כבר קשה להגיד שזה מקרה, זה כבר חזק, אבל עוד לא השתכנעתי. אומרים, אין בעיה, בוא נעבור לויקרא. בויקרא יש לנו שם אחר, לא תורה. מה? יוד, היי, וו, היי, גם כן בדילוג שווה. אתה אומר, וואו, יפה. בואו נעבור לבמדבר. במדבר, עוד פעם המילה תורה, בדילוג שווה של 49, רק הפעם משמאל לימין. בסרט שלי יש את כל זה, אתם יכולים לראות את זה כבר על המסך. משמאל לימין, תורה בדילוג שווה של 49 אותיות, הפעם ברוורס. אתה הולך לספר דברים, עוד פעם המילה תורה בדילוג שווה של 49 אותיות, עוד פעם משמאל לימין, בדילוג שווה 49 אותיות. מה יצא לנו? יצא לנו חנוכיה, מנורה, עם 5 קנים. הקנה האמצעי שהוא גם הבסיס, שם של אלוקים, יוד, היי, וו והי, בדילוג שווה. 2 הקנים הימניים מהחוץ כלפי פנים, תורה בדילוג שווה, כלפי האמצע. 2 הקנים השמאליים, גם כן תורה, כלפי פנימה. זאת אומרת, הבסיס של העולם זה בורא עולם, ובלי התורה אין ערך לעולם. כל העולם זה התורה. הסתכל באורייתא וברא אלמא. התורה זה הבלופרינט. זה הסרטוט הסכמטי של בריאת העולם. אם פעם אחד מישהו שואל אותך, תגיד, למה צריכים לכבד את ההורים? למה חשוב להשם שתכבד את ההורים שלך? תשובה,
מה כולם עונים? אבא שלך גידל אותך, אמא שלך, בחו עליך, רצו איתך לרופאים, נתנו לך כסף, עזרו לך להתחתן, איך לא תכבד אותם? תשובה לא נכון. זה לא הסיבה. כי גם אם אבא שלך לא גידל אותך, ועזב את הבית, וכל הדברים האלה, ולא נתן לך כלום, ולא נתן לך תשומת, לא, אתה עדיין חייב בכבודו. אז זה לא הסיבה. למה? הכרת הטוב יש לך אפילו לגוי, אז קל וחומר לאבא ואמא שלך. זה לא צריך להיות כתוב בתורה. אם הקדוש ברוך הוא אמר להכיר טובה לגויים, אם גויים עשו ליהודי טובה, חייבים להכיר להם טובה, לא להיות כפויי טובה. אז לא קל וחומר אבא ואמא שלך שגידלו אותך 20 שנה, לא צריך בשביל זה מצווה כבד את אביך ואת אמך. אלא מה הסיבה? שלא תתבלבלו. בגלל שכתוב בתורה את המצווה כבד את אביך ואת אמך, עשו לך הורים. לא הפוך. לא בגלל שיש לך הורים אמרו לך לכבד אותם. בתורה כבר היה כתוב לפני שנברא העולם, לא יודעים למה, זה דברים של בורא עולם. בתורה היה כתוב כבד את אביך ואת אמך. בגלל זה השם עשה לך אבא ואמא. השם יכל לעשות שתיוולד מעץ. יש איזה עץ כמו עץ תפוזים, יום אחד מפשיל התפוז, נופל על הרצפה, נשבר כמו ביצה, יוצא איזה גמד ככה, מתחיל ללכת, וזהו, מה צריך אבא ואמא? הנה, גדל, כמו החיות, ראית את החיות? רק נולד, מתחיל לרוץ. אחרי 5 דקות, בועט בו, האמא בועטת בו הפיל, פתאום הוא קם, עומד, אחרי שעה הוא רץ. רואים מציאות כזאת. בואו נחזור לענייננו. אז עכשיו ראיתם, הנה דילוג, זה הכוונה צופן. בואו תראו דילוג מאוד מעניין כאן. קשה לי עם הילדים, אני מצטער, מצטער, פליז. יש בייביסיטר בחוץ, פליז. אוקיי, הלאה. הלאה, תשמעו טוב. התורה אומרת, תיזהר לא לעבוד אלוהים אחרים, עץ ואבן. יוד, 50 אותיות, שין, 50 אותיות, וו, ישו. מופיע בדילוג שווה, 49 אותיות בין אות לאות. יוד, 49 אותיות, שין, 49 אותיות, וו. מם, 49 אותיות ברוורס, חף, 49 אותיות ברוורס, היי. פסוק היחידי בתורה, שהקדוש ברוך הוא מזהיר את עם ישראל, אחרי שאני אפיץ אתכם בעמים בגלל שאתם לא שומעים בקולי, אתם תיזהרו שם לא לעבוד אלוהים אחרים, עץ ואבן, נצרות ואסלאם. תיזהרו, למה אין שום תועלת באלוהים שלהם, לא יכולים לעשות שום דבר למענכם. הנה הפסוק, י' ש' ו', הסמל של הנצרות, מ' ח' א', הסמל של האסלאם, מכה. עד עכשיו אמרת, תראה מקרה, הוא דיבר על אלילים, הנה אתה רואה שהוא מדבר על נצרות ואסלאם, הצפין לך, לא לשכוח, התורה זה 1300 שנה לפני הנצרות. לא היה עוד נצרות. עוד לא היה ישו בעולם. אף אחד גם לא ידע שיהיה 1300 שנה לפני. אף אחד לא ידע שיום אחד מקה תהיה עיר של אסלאם. מי ידע כזה דבר? זה היה יותר מ-2500 שנה לפני, כן? מה רואים פה? שהתורה לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודם. אך ורק זה שיודע את כל העתיד. אדם לא יכול היה לדעת שעוד 1,000 שנה, או 1,300 שנה יהיה ישו שיעשו דת של עץ על שמו. אף אחד לא ידע שיהיה מכה, שיהיה דת עם אבן במכה וכו', נכון? מסכימים איתי או לא? זה יכול להיות מקרה כזה דבר? מה אתם אומרים? יש אלפי פסוקים בתורה. מקרה שדווקא בפסוק שמזהיר מעבודה זרה של עץ ואבן, יצא ישו ומכה באותו פסוק בצופן, זה יכול להיות מקרה, מה אתם אומרים, מבחינה סטטיסטית? זה עדיין יכול לקרות. יכול לקרות כזה? יכול לקרות, כן. הגזמת. עדיין. באותו משפט? עדיין. כשמדבר על זה? אבל יש לך 80 דתות שונים, אתה מדבר פה רק על 2. לא משנה, כי הם העיקריות בעולם. 4 מיליארד איש זה רק הם. העיקריות בעולם, כי זה תפס עצמך משהו. טוב. חינדו יצא, מה? חינדו יצא, מזה אומר פה. חבר'ה. אני לא מתייאש. אנחנו רק התחלנו את ההוכחות. יש לי עוד 2,000 הוכחות. אתה בראשון ובשני עוד לא איתה. עוד מעט, אל תדאג, יש לי סבלנות. בוא, נתקדם הלאה. זה גם באנגלית? לא. יש לי הכל באנגלית גם. לא, אבל הצירוף המילים איך זה? הצירוף רק בעברית, זה לשון הקודש. כל השאר זה משנה את כל ה... כי מילה באנגלית, מילה בעברית שיש לה 3 אותיות, יכולה להיות 7 אותיות באנגלית. זה לא אותם כמות של אותיות. חוץ מזה, כל השפות האנושיות אין להם הרבה ערך. זה שפה אלוקית. אז יש לי הרצאה באתר שלי, כדאי לכם מאוד לראות אותה, הסודות בלשון הקודש. מי שרואה את ההרצאה הזאת מתעלף.
למה קוראים לנחש נחש? למה קוראים לנחש נחש? שנייה לפני שהוא מתקיף, הוא קופה. קודם כל נח, אחר כך חש. נח, חש זה מהר, בום. קודם כל קופה ובום, מתקיף. לא בא ישר ככה וישר מתקיף. הוא קודם כל קופה, בום. למה קוראים לסוס סוס? סס לקרב. הבהמה היחידה שנהנית לרוץ בקרב, רץ לכיוון האש, זה הסוס. כל החיות בורחות. סוס נותנים לו דיו, רצרי לרוץ, באים אליו עם כידונים, סס לקרב. יש כל... למה קוראים לו כלב כלב? כולו לב. הוא מוכן לתת את החיים שלו לבעל הבית שלו. כל דבר ביהדות יש לו סוד בשם. אין שום דבר מקרה, למה זה שפה אלוקית. רק אנשים לא יודעים, אז הם לא מעריכים מה יש להם, כן? למה קוראים לאדם אדם? כי הוא בא מהאדמה. בראשית ברא אלוקים, תשרם את הארץ, מה כתוב מיד אחרי זה? ויצר השם אלוקים את האדם, אפר מן האדמה, ויפח באפיו, נשמת חיים. כן? למה... אנטישמי, אנטישמי זה מעלה. כן, גם אנטישמי, שם זה האבא של, הבסיס של כל היהדות. טוב, כמה גרסאות יש לברית החדשה? לפני כמה שנים שהייתי מוסר את ההרצאה הזאת, הנתון היה 150 אלף גרסאות. זה מהספר של הרב מורדכי נויגר של, שהוא קפדן מאוד, ושהוא כותב משהו, אז אני שם, איך אומרים, חותם פרסונל גרנטי על זה, בלי לבדוק. היום, בספר החדש שלו, הוא התקן את זה. מעל 200 אלף גרסאות. זאת אומרת, בתקופה של 12 שנה בערך, הנצרות ממשיכה להתרבות. איך היא ממשיכה להתרבות? יש גרסאות שונים לספרים. מה הפירוש? תן לכם, אני אתן לכם דוגמה מה אני מתכוון. הנה דוגמה. יום אחד בא הספר הראשון של הברית החדשה. באו, ועכשיו לא לשכוח, זה לפני 2000 שנה, היו מעתיקים את זה עם נוצה ודיו. כן? עכשיו, התורה היא הרבה יותר ארוכה מהברית החדשה. וגם הרבה יותר ארוכה מהקוראן. ואף על פי כן, התורה יש לה גרסה אחת בכל העולם. אתה הולך, תראה, בכל מקום בתורה יש את אותה תורה. אתה לא יכול עכשיו ללכת לרוסיה ולצפות שתהיה תורה שונה לגמרי. אבל אצל הנוצרים, אתה שם עכשיו ספר ליד ספר. ברית החדשה, ברית החדשה, ברית החדשה. 200 אלף גרסאות שונות. מילים שונות, תאריכים שונים, חסרים קטעים. אני אמרתי לכומר באימות שהיה לי איתו, תשמע, בוא נגיד שבאמת אלוקים נתן לכם את הברית החדשה. גם אם נתן לכם, זה במילא עבד מן העולם. אמרתי לו, למה הדבר דומה? תאר לך שיש לי יעלום 100 קרת, יעלום 100 מיליון דולר. נדיר, נדיר. ואני עכשיו מציג אותו בפני הקהל, ואני אומר להם, רבותיי, תראו, אין עוד כזה יעלום, וכולם עשו לי הפתעה, כולכם הבאתם יעלום רוסי, העתק מושלם של היעלום שלי, אבל זיוף. אבל אפילו מומחים, כי היעלומים הרוסיים, הזיוף מאוד מאוד דומה למקור. אפילו מומחים עם משקפת קשה להם להגיד. בקיצור, אז פתאום איך שאני הצגתי את היעלום, כולכם קמתם, זרקתם עליי את היעלומים המזויפים שלכם, אני נבלתי, זה נפל על הרצפה, ועכשיו יש לי 100 יעלומים זרוקים על הרצפה. כולם העתק מושלם. אני אומר לו לקומר. אני אומר לו, עכשיו היעלום שהיה שווה 100 מיליון, עכשיו אתה מחפש אותו, אתה מרים, אולי זה זה, אולי זה זה, אולי זה זה, עבד מן העולם. אם אצלנו בתורה נמחקה אות אחת, למשל, אתה רוצה להביא ספר תורה מארץ ישראל, כמה אותיות יש בתורה? 304,805 אותיות. כמעט 305,000 אותיות. מה קורה יוד אחת נמחקה? אתה יכול לשים אותו במזוודה, מעיף אותו ככה עם אלעל. ספר תורה במזוודה, בתיק. תיק צד, אתה מכניס עכשיו בפנים את הספר תורה, סוגר את הריצ'ראץ', הופ, מעיף אותו ככה, סבלים, אין בעיה. לא עבר את העבירה. אתה מחזיר את היוד לתורה, אוי לך מיום הדין על העונש שתקבל על ביזיון התורה. למה? אם זה אלוקי, זה חייב להיות מושלם. לא, יצא, שינית אות אחת, זה כבר לא אלוקי. הסברתי את זה לכומר. אמרתי לו, עכשיו בוא תראה, אצלכם יש 200 אלף גרסאות. גם אם אחד מהם היה המקור, הוא כבר עבד מן העולם. גם אם אדם רוצה להיות נוצרי, אין לו ספר אמיתי של בורא עולם, אין לו. זה בלוף, אין קדושה, אין כלום. אין לו תשובה, מה הוא יענה? אין להם מה לעשות, בואו תראו איך זה קרה. הנה, יום אחד מוחמד בא, אצל המוסלמים זה אותו דבר, רק אצל המוסלמים יש מאות גרסאות.
לא 200 אלף גרסאות. למה יש מאות? א', המוסלמים היו הרבה יותר זהירים. ב', המוסלמים הם הרבה פחות זמן, זה רק 1,300 שנה. זה לא 2,000 שנה, יש הבדל גדול, זה כדור שלג. זה דבר נוסף. דבר שני, בואו תראו, למשל, בא יום אחד מוחמד, הנה זה מוחמד, סליחה, זה מוחמד, זה כאן מוחמד, זה הגרסה הראשונה של הקוראן. בא מוסטפה, העתיק ממוחמד הקוראן, אות אות, מילה מילה, עם נוצה. עכשיו, בוא, אני לקחתי דוגמה ל-100 אלף אותיות, שזה מספר עגול. אדם שצריך לכתוב עם נוצה 100 אלף אותיות, כמה טעויות לדעתכם הוא יטעה? לפחות 30, 40, 70, 100, לא, אני אומר אחד רק. אני הולך על המינימום. טעות אחת אדם חייב לעשות, אין כזה, אנחנו בני אדם. טעות אחת חייב שיהיה. אז מוסטפה טעה, במקום דוגמה, אני אתן לכם דוגמה, אתם רואים את הוו, עשה אותה קצרה, נהיה יוד. זה כבר השתנה התוכן של המילה, השתנתה המילה, כן? הרבה מילים הן קרובות מאוד, דומות מאוד, אתה מילימטר מפספס, המילה משתנה, כן? למשל, כתוב שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הגמרא אומרת, סופר שטעה, עשה את האחד אחר. מה הפירוש אחר? אחד, יש לו יציאה בדלת, יש לו צ'ופצ'יק קטן שיוצא לצד ימין. אם בטעות לא יצא לך הצ'ופצ'יק, הרי אתה כותב עם נוצה, זה קשה. מה נהיה? שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחר, חס וחלילה. יעני, מה? אתה מצעיר שיש עוד השם. אמרת את כל התורה. בצ'ופצ'יק אחד של חצי מילימטר, כל התורה נפלה. שומעים מה זה דבר אלוקי? אז עכשיו, אותו מוסטפה, מה קרה לו? העתיק טעות אחת. בא סעיד, סעיד העתיק את הקוראן, טעה בטעות אחת. כמה הבדלים יש בין הגרסה של מוסטפה לסעיד? שתי הבדלים. הוא טעה בוו, זה טעה ברש. הוא טעה בוו, זה טעה ברש. שומעים? אז כבר יש שלוש גרסאות בעולם. הגרסה של מוחמד, מוסטפה וסעיד. בא טלה, הטלה גם כן העתיק את הקוראן, טעה גם כן טעות אחת. כמה גרסאות כבר יש? ארבע. כן? בא אחמד, גם כן העתיק, טעה, הבנתם? תחבר את זה, תכפיל את זה ב-1300 שנה, יש לך מאות של גרסאות שונות. עכשיו, בהתחלה, טעות פה, טעות שם, זה עדיין לא משנה את התוכן. אבל טעות, על גבי טעות, על גבי טעות, ופתאום חסרים מילים, ופתאום משפט שלם לא כתוב, ופתאום פעם כתוב שם כזה, ופה כתוב שם אחר, תאריכים אחרים, אז הספר איבד את המקוריות שלו, כן? מובן? והנה אצלנו, כל העולם רדף אחרי היהודים להשמיד את התורה שלהם ואת הדת שלהם. הבבלים, הפרסים, הרומאים, היוונים, המצרים, הפלישתים, המלאק, כולם. והתורה נשארה אותה תורה למרות כל הפוגרומים והרדיפות. מה זה אומר לך? ספר שלי אני לא מוותר עליו כל כך בקלות. כל הניירות האלה שהם כותבים שטויות, מה אכפת לי? מבחינתי נייר טואלט והקוראן זה בדיוק אותו דבר, מבחינת השם. מה איזה? אתה יכול לכתוב, כן לציפור, השפן קיבל נזלת, זה אותו דבר כמו הקוראן, אין הבדל. רק מה, הם מוכנים למות על זה, אבל זה שטויות, זה לא ניתן מבורא עולם. אם זה לא מבורא עולם, שימו לב, גם אם זה כן מבורא עולם, והחסרת שם עוד אחת, הכל נפל. קל וחומר שזה מעולם לא ניתן על ידי בורא עולם. בואו נתקדם הלאה. זה העזרה שהקדוש ברוך הוא כתב לנו בתורה, לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם ולא תגרעו ממנו. אסור לגרוע ואסור להוסיף. חייבים להיות מאוד מאוד זהירים. אני מתקדם הלאה. זה היחס של העולם. תראו, שליש מהעולם נוצרים, מעל 2 מיליארד. ומוסלמים 19%, עד מחר כנראה 20%. הינדו 13%. בודהיסטים 5%, מסכנים. 5% זה מאות מיליונים. 5%, זה נשמע קצת, כן? וכולי. והיהודים 0.025%. אנחנו לא אחוז של אחוז של הסינים. והתחלנו איתם באותו דור. תראו כמה התבוללות והנישואי תערובת והעבירות שלנו, כמה שילמנו על זה ביוקר. 4,200 שנה נשארנו פירורים ממה שהוגה הענקית שהייתה, כמה פירורים נשארנו. שומעים? ועדיין עומדים עלינו לחלותינו. והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. בבוקר אמרתי לכם את הפסוק הזה בעל פה,
הנה הפסוק שקראתי לכם. כי שאלנה לימים ראשונים, לך תבדוק בהיסטוריה, השמע עם כל אלוקים מדבר, האם אתה ראית קבוצה של אנשים ששמעו אותי מדבר איתם? תראה לי. זאת אומרת, אם אני עכשיו, יש רקורד מובא באיזה מקום בעולם שקבוצה של גויים טוענים שאלוקים דיבר איתם, זו הייתה הטעות הראשונה בתורה, כי השם אמר, אף פעם אני לא אדבר עם קבוצה של גויים. אחד יכול לטעון טענה, אבל אני לא דואג ממנו, כי אין לו עדים. מה אתה דואג? כל אדם יכול לספר סיפורים. איך אומרים? נכנס מפה, יצא מיד מפה, כי אין לו עדים. אבל אם יבואו קבוצה, זה כבר בעיה, זה יכול לבלבל אתכם. לכן זה אני אמנע. 80,000 פעם זה עמד במבחן הניסיון. 80,000 פעם בא גוי, ופעם אחת הוא לא הביא איתו עדים, כי בתורה כתוב שזה אף פעם לא יקרה. כל מה שצריך שגוי אחד יביא שניים, שלושה, כל היהדות הייתה נופלת. אתם יודעים למה? כי אז היינו אומרים, רגע, כבוד הרב, מה הולך פה? כאן כתוב שאף פעם לא יבואו קבוצה של גויים ויתענו טענה. הנה, באו 300 גויים, טענו שאלוקים דיבר איתם. שומעים מה מדובר פה? מי ייקח כזה סיכון? איזה אדם יכתוב בספר כזה סיכון, שביודעין שיהיה כל כך הרבה דתות וכתות, ואף אחד מהם לעולם לא תתחיל ביותר מאדם אחד. בואו נראה כמה הוכחות מדעיות. אפילו לא עד אחד? אפילו לא עד אחד. להתחלה. להתחלה אפילו. עכשיו אני אגיד לך גם למה. אתה יודע למה מוחמד לא שיחד 5 אנשים? למה לא? בגלל שהוא בידיים שלהם אחר כך. נגיד עוד שנה אחד חסר לו כסף. קזן מוחמד, כיף חלק. שמע, אני ביזנס על הפנים, אתה כבר נהיית מפורסם, כולם נותנים לך תרומות, צדקות, נהיית מיליונר, אתה יושב, נשים, ארמון, מה איתנו? אנחנו שמנו אותך בשלטון. תן לי, שחרר לי מהר זה מיליון. אז הוא יגיד לו ששתוק. לא, אם לא, אני מפרסם שזה הכל היה בלוף. לא רוצה להיות בידיים שלהם. היום אתה מביא כמה עדים שוחדים, ברגע שתעלה לכוח, הם מיד אומרים לך, חביבי, שחרר גם לנו. ואף אחד לא רוצה שותפים. הבנת מה קרה פה? זה ההסבר הפשוט לכך. טוב, אני מדלג, כל מה שאני מדלג בספר, בתורה, הקדוש ברוך הוא לא מצווה אותנו להאמין בו. אמונה זה כלום. לא לטעות. באנגלית יש משפט בעולם המדע, believing means not knowing. Believing means not knowing. שמדען אומר we believe, כולם יודעים שהוא לא יודע. הוא משער. השערות כל אחד יכול לשער עד מחר. השם לא אומר ליהודים תאמינו בי. מה הוא אומר? למען תדעו. בואו נראה כמה פסוקים בתורה. מה הקדוש ברוך הוא מבקש מעם ישראל? הנה פסוקים, הנה הציטוטים, הנה המקורות. כתוב, וידעתם כי אני השם. וידעתם, וידעתם. הכל בלשון ידיעה. אותי בני וביניכם לדורותיכם לדעת, לדעת, אתה הורית לדעת, וידעת היום, הכל בלשון ידיעה. עכשיו אני שואל שאלה, אנחנו יש לנו 5 חושים, יכולים לראות, יכולים להריח, יכולים לטעום, יכולים לשמוע ויכולים למשש. ב5 החושים שבורא עולם ברא אותנו, יש לנו את היכולת להוכיח שהוא קיים? אפשר לראות אותו? לא. אפשר להריח אותו? לא. אפשר לטעום אותו? לא. אפשר לשמוע אותו? לא שומעים אותו. אפשר לגעת בו? לא. מה הוא רוצה מאיתנו? אם כל הכלים שלי להוכיח דברים בחיים שלי, בחיי היום יום, הם 5 כלים, וב5 הכלים האלה אני לא יכול להוכיח שהוא קיים, אז מה אתה רוצה ממני? אז עזוב אותי. אין משפט, אין דין, אין דיין, אין כלום. מה אתה רוצה ממני? איך אתה מצפה ממני להיות שומר מצוות שאני לא יכול אפילו להוכיח אם אתה קיים או לא? אני אתן לכם דוגמה למה אני מתכוון. עכשיו שאתה מדליק כאן טלוויזיה פה בבר, במלון, אתה רואה איזה שדרן מלוס אנג'לס, אתה רואה אותו עכשיו בשידור ישיר פה בניו יורק. כשהיינו ילדים, היו טלוויזיות גדולות, היום הכל חלק, היום שטוח הכל. כשהיינו ילדים, אני זוכר אותו ילד, הייתי כל הזמן מסתכל אחרי הטלוויזיה, איפה יושב הבן אדם? מה, איפה הוא יושב בתוכו? אין מקום לבן אדם. היום ילד כבר לא חושב, כי הוא רואה הטלוויזיה תלויה כמו תמונה על הקיר. אין מקום להתחבות שם, כן? אבל למה חשבנו שהוא בתוך הקופסה? כי ילד לא מבין שיש גלי רדיו שמביאים את התמונה מלוס אנג'לס לפה בפחות משנייה. עכשיו אני שואל אתכם, ב5 החושים אפשר להוכיח שגלי רדיו קיימים? אפשר לראות אותם?
אי אפשר. אפשר לטעום אותם, לגעת בהם, להריח אותם, אי אפשר כלום. אף על פי כן, כל אחד מאיתנו מוכן להישבע בחייו שהם קיימים. מה הראיה? אתה עולה על מטוס. למה אתה עולה על מטוס? איך המטוס נמצא את תל אביב עכשיו, מאמריקה? איך? הכל מקם, גלים, דברים שנמצאים באוויר שלא ניתנים להוכחה בחמשת החושים. יש אלפים של אלפים של דברים שהחיים שלנו תלויים בהם, ואין לנו את היכולת להוכיח שהם קיימים, ואף על פי כן ברור לכולנו שהם קיימים. גלי הדף, גלי רדיו, כל מיני עניינים באוויר שיש. למה? כי אנחנו יודעים את זה במבחן התוצאה. כשאנחנו בוחנים את התוצאה הסופית, אנחנו מגיעים למסקנה חד משמעית, זה יכול היה לקרוא אך ורק מגלים שבאים באוויר. היום יש כבר מכשירים שמראים לך את הגלים, מכשירים מיוחדים, אבל בחמשת החושים לא ניתן. אבל איך ידענו שיש גלי רדיו? איך המציאו את כל הרעיון הזה של הרדיו? שפעם אחת קלטו איזה שדר והתחילו להבין, יש באוויר דברים, גלים קצרים, גלים ארוכים וכו', והכל עובד ככה היום, לייזרים, עניינים. היום אתה בא, כלב מתקיף אותך, יש לך שלט, אתה לוחץ על השלט ומיד נופל, מתעלף. מה קרה? אתה שולח לו גל לתוך הראש בתדר שאתה לא יכול לראות אותו בכלל, לא לשמוע אותו, אבל זה חודר לו לתוך הראש, מהמם אותו על המקום. אז אתה רואה שהדברים האלה קיימים, ואני לא פוחד. הדבר, האמריקאים, כל הדברים שהם מביאים את המכתבים, יש להם את השלט. הם נכנסים לבתים גדולים בקליפורניה, יש שם כלבים חיות טרף. אז שהכלב מתקיף אותו, הוא בא להתקרב אליו, הוא לוחץ על השלט, מהמם אותו לשתי דקות. עכשיו, אף פעם הוא לא דואג שהכלב יקרא אותו לגזרים. הוא בוטח בקופסה הקטנה הזאת 100%, אבל בקדוש ברוך הוא לא בוטח. שואלים אותו, למה אתה לא בוטח בקדוש ברוך? הוא אומר, אני לא יכול להוכיח שהוא קיים. והגל הזה שמאמם את הכלב, אתה יכול להוכיח שהוא קיים? אז מה הוא אומר? זה אני רואה תוצאה. אני רואה תוצאה. אז בואו נראה שגם בתורה יש תוצאות. בואו נראה. אז הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתה חייב לדעת, לא להאמין, לדעת. גם בתנך כתוב לדעת. שימו לב, בספר יהושע, ירמיה, יחזקאל וישעיה, כתוב וידעתם, למען דעת, לא להאמין, למען דעת כל עמי הארץ. ונתתי להם לב לדעת אותי, וידעתם כי אני השם. למען תדעו ותאמינו לי ותבינו כי אני הוא, לפני לא נוצר אל ואחריי לא יהיה. תודה רבה. שומעים? מה יצא כאן? שימו לב טוב מה כתוב כאן. יש כאן שלוש קטגוריות. פעם הראשונה בתנך שמוזכרת המילה אמונה זה פה. ואיפה היא? האחרונה בסדר. קודם כל תדעו, הנה הנביא ישעיה, למען תדעו, ואחר כך תאמינו, ואחר כך תבינו. סליחה, היא השנייה, לא השלישית. למען תדעו, ואחר כך תאמינו לי, ואחר כך תבינו. זה הסדר הנכון. מה הפירוש? קודם כל אתה צריך לדעת שאני קיים ואני מנהל את העולם. תכף נראה איך מגיעים לידיעה 100% שזה אמת. מה הדבר השני? עכשיו שאתה יודע שאני קיים, ואתה יודע שנתתי לך תורה בהר סיני לאבותיך, ואתה יודע שיש דין ויש דיין, אתה יודע שיש עולם הבא, כל הדברים שכתובים בתורה שלי אתה כבר יודע. כל הדברים שכתובים בתורה אתה כבר יודע עכשיו, נכון? אז עכשיו אתה צריך להאמין לי שאני לא חבר כנסת. זה מה שכתוב. חבר כנסת מבטיח הרבה לפני הבחירות. רק נבחר, לא זוכר מי הצביע בשבילו בכלל. מה, כבוד השר, אני רצתי בשבילך ימים ולילות. שמע, אתה מטריד אותי, עזוב. היי, סקיורטי, הוא מטריד אותי. השאר זורקים אותו מהמדרגות. למה? הכלב עשה את שלו. יש איזו בדיחה טובה על זה. יש איזה חבר קונגרס, חבר כנסת, בוא, זה נשמע יותר קרוב אלינו. חבר כנסת, בלי להגיד שמות. חבר כנסת אחד נפטר. הגיע לבית דין של מעלה, אומר לו, הקדוש ברוך הוא, ארוך אתה, אדוני, לא ינמל לך העולם שהכל נהיה בדברו. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, תשמע, אני בדילמה איתך. מצד אחד לא שמרת מצוות, מצד שני, תראה, יש לך אלפי בוחרים. זאת אומרת, העם, דעתו איתך. אז כן, הבריאות, אתה אהוב אצל הבריאות, זה, אני לא יכול להתעלם מזה, אז אני באמת לא יודע מה לעשות איתך. לא יודע להכניס אותך בגן עדן, ולא יודע אם להכניס אותך בגיהנום. אני בדילמה. הדיבורים בסוף מאוד מפריעים.
יש שם לובי יפה, אפשר לדבר, ליהנות, מה צריכים דווקא פה לדבר? בקיצור, הוא אומר ככה, אומר לו, אני אכניס אותך בגן עדן, אני אכניס אותך בגיהנום, אני לא יודע, אני תקוע. אז אתה יודע מה, אני אתן לך ויזה, תלך, תבדוק, תגיד לי איפה אתה רוצה להיות, ושם תהיינו, מה אני יכול לעשות? אמר לו, אוקיי, בסדר, אומר, קודם כל נראה לך את הגיהנום, אחרי זה תראה מה זה גן עדן, ותגיד איפה אתה רוצה להיות. אז הוא אומר, טוב, מקובל עליי. אז הוא נותן לו כרטיס, הוא מגיע לשער הגיהנום, רואה מלאך ככה, מלא עיניים, אכזרי כזה, הוא מראה לו את הוויזה, המלאך עושה ככה, פור פבור, אנדה, פור פבור. אז הוא נכנס בפנים, רואה ג'ימי הנדריקס מנגן גיטרה, איזה ארבע על ג'טסקי, ככה חוף, אקפולקו כזה, טרופי, ככה משקעות, אנשים יושבים, מוזיקה בברים, כולם שם משתספים, איזה יופי, זה גיהנום? מה הפחידו אותי כל כך מהגיהנום? מה זה מתאים לי, אני מסודר. הוא אומר, עכשיו בשביל הסקרנות, בואו נראה מה זה גן עדן. מכניסים אותו גן עדן, רואה שם איזה 5,000 חסידים, אמר רבא, אביי, מחלוקת, תוספות אומר ככה, רשי אומר ככה, הוא אומר, אני אלרגי לאלה. מהר, אוויר, אוויר, תוציא אותי מפה, אני לא יכול. מהר, מהר. אז הוא אומר, לא, אין בעיה, אין בעיה, בסדר, רק היינו חייבים להראות לך את שני המקומות, כן? הוציאו אותו מהגן עדן, מחזירים אותו עכשיו לגיהנום, אומר, אתה בטוח, תחתום פה, אתה רוצה גיהנום, תחתום פה, כן, חותם, חותם. המלאך נכנס, מכניס אותו, פה נכנס בפנים, רואה אנשים שרופים, ככה, משקולות על הגב, מדוקאים, בחיות, צריכות, כל מיני בורות מלאים באש. הוא אומר, מה זה, זה לא גיהנום, זה לא, איפה הגיהנום? אומרים לו, זה היה גיהנום. אומר, לא נכון, מה פתאום, היה, איפה הג'טסקי, איפה הגיטרה, איפה? אומרים לו, זה היה לפני הבחירות. עכשיו זה אחרי הבחירות. הכל, הכל מידה כנגד מידה. 30 שנה עשית את זה לבוחרים שלך, עכשיו אנחנו עושים לך את אותו תרגיל. הבנתם? כל דבר מידה כנגד מידה. טוב, נתקדם הלאה. בואו נתקדם. אני אראה, יש הרבה דרכים להוכיח שהתורה היא מן השמיים. הנה, בואו נראה בקצרה. אני לא אדבר על הכל. על ממש קצת מאוד השאר, זה הכל בסרט. א', איך שהתורה כתובה, מבנה המסורה, איך שזה עבר מדור לדור. שניים, מה שאמרתי קודם, יש אלפים של אלפים של צפונות בתוך התורה. שלוש, התורה מלאה בנבואות. אין אף ספר בעולם מלבד 24 ספרי היהדות שיש בהם נבואות. אין בקוראן אפילו נבואה אחת. המוסלמים קוראים הנביא מוחמד, מעולם הוא לא נתן אף נבואה, אין בכל הקוראן, מבטיח לכם, בדוק, אין אף נבואה בקוראן, אין אף נבואה בברית החדשה. התורה מלאה בנבואות. מי שמכם רוצה אחרי ההרצאה לקחת את הספר חומש, כל פרק שתפתח לי, אני מראה לך שם נבואות. איפה שתפתח? אתה תבחר. תפתח, אני מראה לך שם נבואות. נבואות, לא הכוונה בעוד שנתיים יעברו 1,000 מוניות צהובות במנהטן בין 2-4. בשדרה החמישית. לא, זה גם אני יכול לכתוב כזו נבואה. כן? או אם אני אומר, בעוד 50 שנה יהיה קור אטומי 30 מטר מתחת האדמה במדבר נבדה. ובאמת, אחרי 30 שנה, באמת היה שם קור אטומי. זה לא ראיה. אולי המהנדס שמתכנן את זה עכשיו הוא שכן שלי, גילה לי. אז כתבתי את זה בספר. נבואה, הכוונה בעוד 1,000 שנה, בין 2-4 ירד גשם ורוד. זה נבואה. זה אף אחד לא יכול לדעת, כן? שאני בא אומר לך, אני אכניס אתכם לארץ, יש שם 7 עמים עם צבא כבד, אתם אין לכם צבא, אני אלחם לכם, השם ילחם לכם ואתם תחרישון, אל תדאג. אני לוקח אתכם, אני מגרש משם את החיבי, הפריזי, היבוסי, הגרגשי, הכנעני, כל אלה שיושבים עם סוסים, צבא, אוניות, כל מיני חרבות, כל אלה שיושבים עכשיו בארץ, אני מעיף אותם על טיל ואני נותן לכם את הארץ על מגש. מי יכול להבטיח כזה דבר? נגד כל הסיכויים. נבואה, הכותל המערבי לעולם לא ייפול. אני מונע ממנו מליפול. אף אחד לא יכול להפיל אותו. מה בא להפיל קיר? אתה בא, מנגח אותו, הוא נופל. עובדה, את השלוש קירות האחרים הפילו בדקה. אבל את הכותל לא מצליחים להפיל. שבאו הבבלים להחריב את בית המקדש, היו 4 קירות. החריבו את השלוש, הכותל נשאר עומד. שבאו היוונים, שרפו את בית המקדש, טימאו את השמנים, גנבו את כל הזהב, הכותל נשאר עומד.
שבאו הרומאים, החריבו את בית המקדש השני, החריבו הכל, השאירו את הכותל. באו המוסלמים, הסלג'וקים, הפתאמים, יום אחד החליטו לבנות מסגד לפני 1300, 1400 שנה, לבנות איפה שהיה בית המקדש, רוצים לבנות מסגד. כי הם מבינים שזה השער לשמיים, זה כתוב בתורה. שם היה החלום של יעקב עם הסולם, מלאכים עולים ויורדים. שם היה עקדת יצחק, כל הדברים, שם יעקב אבינו ישן עם האבנים, כל הדברים הרציניים קרו שם בהר המוריה, שזה בית המקדש. אז המוסלמים רוצים לבנות את המסגד, במקום הכי קדוש בעולם. לא סתם הלכו לשם. עכשיו אני אשאל אתכם שאלות. המוסלמים נתקלו בבעיה. ירושלים הייתה נמוכה וההר היה מאוד גבוה. עכשיו, הם אמרו, תראה, הזקנים לא יוכלו לעלות למסגד. זה מאוד מאוד גבוה, זה המון קומות, זה כמו 10 קומות לעלות ברגל. אז מה נעשה? יש לנו שתי אפשרויות. אפשרות אחת לגלח את ההר, לא להנמיך אותו, ואז המסגד יהיה 2 קומות מהעיר, שלא יצטרכו לעלות הרבה. אפשרות השנייה להגביע את כל העיר. את כל העיר להגביע, לבנות עוד קומה, עוד קומה, את כל הרצפה להגביע. מה נשמע לכם יותר הגיוני? לגלח את ההר. לגלח את ההר, נכון? מביאים 1,000-2,000 פועלים עם שבלים, צ'יק שק מגלחים 400 מטר מרובע, טק טק טק, דליים, זורקים את הכל, הערבים הם פועלי בניין טובים, הם יודעים לעבוד, צ'יק שק, מנקים את הכל ונגמר, לא? מה עשה? מה עשו? פעם הבאה שתהיו במנהרות הכותל, יכניסו אתכם למטה ותראו כל מיני קשתות. הם עשו קשתות, בנו עוד קומה. עשו קשתות, בנו עוד קומה. להגביע את כל האזור למעלה, כדי שיוכלו לעלות להר. למה? פשוט מאוד. הקדוש ברוך הוא בלבל אותם. איך הוא בלבל את הערבים? אם הם היו עושים את הדבר המתבקש, לגלח את ההר, הכותל זה הצד של ההר. היו מגלחים את הכותל יחד עם ההר. אבל יש פסוק בתנך שהכותל לעולם לא ייפול. לכן, אם הכותל היה נופל, כל היהדות הייתה נופלת. אתם מכירים בן אדם שיכול להבטיח שקיר אף פעם לא ייפול? תארו לכם שאני בא עכשיו, אומר לכם, רבותיי, אני הנביא, השם נתן לי ספר. הקיר הזה, בדקה אתם מפילים אותו. הקיר ההוא והקיר הזה, בדקה. אבל הקיר הזה, לעולם לא ייפול. ואם הוא נופל, סימן שאני בלוף, וזה לא מהשם ולא כלום. מה הדבר הראשון שתרצו לעשות כדי להתפטר מהדת שלי? לנגוח בקיר, לא? נכון? מי יתגרה בציבור ככה? זה כתוב בתורה, הנה זה בלשון הווה. הנה זה עומד כותלנו, כותל המערבי, שנשבע לו הקדוש ברוך הוא שאינו חרב לעולם, והשכינה במערב. הקדוש ברוך הוא אומר, אני תומך בו, לעולם לא ייפול. עכשיו תראו, הכותל אין לו מלט שמחבר בין הלבנים, סימנט. זה רק לבנים ששמו אחד על השנייה. רעידת אדמה הכי קטנה, אבנים מחליקות, נופל על הראש של כולם, הורג את כולם. 20,000 איש מתים בשנייה עם הכותל מחליק. כל מה שצריך זה לדחוף אותו עם בולדוזר מלמעלה, את הלבנה העליונה עם איזה טרקטור, וגמרנו, כולו מתמוטט. הוא לא מחובר עם דבק. ראיתם איזה גודל הלבנים מתחת? ראיתם איזה גודל האבן? בגודל של כמעט כל הרוחב של הלובי של המלון. אבן אחת, אף אחד עד היום לא מבין איך הביאו את האבן הזאת לשם. אפילו היום עם כל הציוד לא יכולים להזיז כזו אבן, שוקלת מאות טונות. מאות של מאות טונות. אבן אחת רצופה, לא מחוברת. אבן אחת רצופה באורך שאולי יותר מ-30 מטר, האורך שלה. וכזה גובה של 1.5 מטר. ועומק, אני לא יודע את העומק שלה, יש לה גם עומק וזה סלע. שוקל הון, כמו בניין זה שוקל. איך מזיזים לפני 2,000 שנה כזו אבן, תעלומה, אף אחד לא יודע. אולי זה היה שם, יכול להיות, לא יודע. לפי מה שאני הבנתי, לפי איך שהם מסבירים, זה לא היה שם. המדריכים שם בכותל אומרים שזה לא היה שם. עד היום זה תעלומה, איך הביאו את זה. לא מבינים איך הביאו את זה, אבל לא משנה. בואו נתקדם הלאה. אז יש דרכים על ידי נבואות. יש חוכמה בתורה שמיד מבינים שזה לא אדם בשר ודם, רק זה שיודע ומכיר את כל העולם. גם הפירמידות, נכון, הפירמידות, אבל האבן הזאת זה תעלומה הרבה יותר רצינית, כי הפירמידות זה לבנים קטנות ויש הסבר לזה, אבל זה אין הסבר. יש ארכיאולוגיה ופסיכולוגיה ויש פילי הבריאה. שימו לב כמה דרכים, בכל דרך ודרך אפשר להוכיח ב-100% שהתורה היא מבורא עולם. כיוון שאין לנו זמן,
אז אני אבחר אחד או שניים, ובשאר תראו בסרט. בואו נראה כמה דוגמאות למה שאני מתכוון. התורה אומרת ליהודי, תשמע, אתה רוצה עכשיו לאכול דגים, אתה רוצה לאכול דברים שחיים בים, אין בעיה. 72% מהעולם זה מים. כמעט כל העולם זה מים. 3/4 עולם מים. העומק המרבי 12 קילומטר, כמו ממנהטן לקווינס. העומק שהגיעו. יש הרבה יותר עומק, אבל מכיוון שיש לחץ עצום, לא מצליחים להגיע לשם. אומר לך בורא עולם בתור יהודי, שמע טוב, להתחיל להגיד לך את כל השמות של הדגים שחיים באוקיינוסים, הרי זה לא מציאותי, יש שם מיליונים, אין סוף. לכן אני עושה לך נוסחה מתמטית. נוסחה! עם נוסחאות קל להסתדר. מה כתוב? כל שיש לו קסקסת וסנפיר כשר, אין לו קסקסים וסנפירים, לא כשר. קל להבין, אתה לא צריך להכיר את הדגים, לא צריך להכיר שום דבר. תפסת משהו ברשת, אתה בודק, או, אני מגרד לו את הגוף, נופלים קסקסים, יש לו סנפירים, הלאה, בוא נעשה על האש. פותח אותו, מנקה אותו ואוכל אותו. איי, לעולם לא ראית אותו, אף פעם אף אחד לא מכיר את הדג הזה, לא משנה. התורה אמרה, יש לו קסקסים וסנפירים, כשר, זהו זה, נגמר הסיפור. זה תורה שבכתב. בבוקר הסברתי לכם שאי אפשר להבין פסוק אחד בתורה בלי תורה שבעל פה, אי אפשר. כי אין, אנחנו לא יודעים מה השם מתכוון. עכשיו יש לנו תורה שבעל פה, אז הוא גילה לנו מה הוא מתכוון. עכשיו, כל ההוכחות, כמעט כל ההוכחות שאנחנו מראים שנים בסמינרים, שהתורה היא מן השמיים, באות דווקא מהתורה שבעל פה. לאלה שמערערים. על התורה שבכתב אין הרבה שמערערים. אבל על התורה שבעל פה המון מערערים. זה רבנים, המציאו, הוסיפו, סיפורי עליבאבא ו-40 השודדים. אבל ודאי שזה סתם בורות, זה פשוט אדם אף פעם לא היה בהרצאה הזאת, אחרי שהוא רואה את ההרצאה הזאת הוא מבין שהתורה שבעל פה היא 100% מבורא עולם, אף אחד לא יכול היה לדעת את הדברים האלה, הנה ראיה. אני מראה לכם קטע מהתורה שבעל פה, מסכת נידה זה משנה פרק ו' משנה ת', כל התלמוד זה הכל אוסף של התורה שבעל פה, זה נכתב אחרי הרבה דורות על ידי רבי יהודה הנשיא, אבל זה כל מה שהשם נתן למשה בהר סיני. ההסבר על הפסוק הזה מופיע כאן במסכת נידה. אומרת לך הגמרא, המשנה, כל שיש לו קסקסת יש לו סנפיר. ויש לו סנפיר ואין לו קסקסת. יש כאלה שיש להם סנפירים ואין להם קסקסים, דולפין, קריש. כל דג שיש לו גוף חלק, יש לו סנפירים, לא צריך בשביל זה להיות בורא עולם. כל אחד יכול לדעת. אם כתוב לך שיש דגים עם גוף חלק, זה גם אני יודע, אני לא צריך להיות בורא עולם, כן? אבל השבע המילים הראשונות, רבותיי, אך ורק בורא עולם יכול היה להגיד. אף אדם לא יכול היה לכתוב כזה דבר לעולם. לעולם. חד משמעית. מה? הוא קובע לך עובדה, ולא לשכוח את הכלל שאמרתי בראשית דבריי, שאם תימצא טעות אחת בתורה שבכתב או בעל פה, כל היהדות מתרסקת ברגע, כי אי אפשר יותר לסמוך על כלום. ומה כתוב כאן? כל דבר בטבע, בים, 72% שיש בו קסקסים, בטוח יש לו סנפירים. איך אני יודע? אני ברדתי אותם. לעולם לא תמצא יצור בים שאתה מגרד אותו ונופלים הקסקסים, ובגוף שלו לא היה סנפירים. למשל, אם תוציא נחש אחד מהמים, אני מדבר רבותיי, רבותיי שימו לב, רק על דברים שחיים במים כל הזמן. אפילו אם הם יכולים רגע לצאת ליבשה, הם חוזרים למים. אני לא מדבר על דברים שחיים ביבשה, שלא תביאו לי ראיות מנחשים שהם זוחלים במדבר, שיש להם כביכול, זה לא על זה מדובר. מדובר על דברים שחיים בתוך המים, שזה מקומם הטבעי. ואומרת לך התורה, כל דבר שאתה מגרד את הגוף ונופלים קסקסים, תדע שבגוף שלו חייב שיהיה סנפירים. ואם לא, הכל נפל. סימן שהתורה היא לא ממני. אז למה לרשום כל אשר לא סנפיר וקסקסת אוכלו ולא רק קסקסת? כי אם באת למינימום. זה הגמרא שואלת. הגמרא אומרת את השאלה שלך. אם אתה רואה חצי... תכף תראה. כן, לא, לא, רגע, חכה. רק שנייה, לפני שאני מגיע לזה, בואו רגע קודם שנבין את מה שכתוב כאן. אז אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אם עכשיו מצאת נחש אחד בים, וגירדת לו את הגוף, ונפלו הקסקסים, לא מדובר על אור דמוי קסקסים.
כמו שיש לתנינים ולנחשים במדבר. זה נראה, זה דמוי קסקסים. קסקסים, הכוונה שאתה מגרד והם נופלים, כמו הדגים בארץ. הקשרים, גרדים אותם, נופלים כאלה, כמו מטבעות כאלה, נופלים, כן? אז אומר לך ככה, אם תפסת דוגמה נחש עכשיו ששוחה בים, ובנחש הזה היה קסקסים שמגרדים והם נופלים, אבל נחש יש לו זנב, אין לו סנפירים, כל היהדות נפלה ברגע, בגלל איזה נחש עלוב במים. מה זה שייך ליהדות? לתפילין, לשבת? פשוט מאוד. אנחנו תמיד מתרברבים ומתפארים, שהתורה שלנו היא מלאה באוצרות, שרואים שזה אך ורק בורא עולם יכול היה לתת. ברגע שבורא עולם אומר לך, כל, זה קביעת עובדה, כל שיש לו קסקסים, יש לו סנפירים. אז הנה, אחד שאין לו, נגמר. עד היום, אלפי שנים. עכשיו, לא לשכוח שבזמן שהתורה ניתנה, לפני 3,322 שנה, לפחות חצי מהיצורים שיש היום במים לא היו קיימים בכלל. יש כל הזמן החלאות, כל הזמן הם מתערבבים, נוצרים זנים חדשים, בין בצורה טבעית, בין בצורה מלאכותית. אחרי 3,320 שנה, נוצרו עוד מיליוני זנים בטבע, בים, וגם הם כלולים בתוך ההבטחה הזאת בתורה. מי יכול אדם בשר ודם היה לקחת כזה סיכון? אתם מכירים אדם שיכתוב כזה דבר בספר, מה אתה מנסה להוכיח לי? כשאתה מבין בטבע, תבוא כמו מוחמד, לא עשה את עצמו גיבור גדול, סתם המציא סיפור, לא נתן נבואות, לא הבטיח הבטחות, שום דבר על העתיד, כי יודע שהוא מוגבל. למה שהוא יצא שקרן עוד 100 שנה? שיגיד כך וכך יקרה ושום דבר לא קרה. לכן השאיר הכל כך, אנחנו אומרים במורפל, מצא שיטה הרבה יותר יעילה, בא עם חרבות, או שתתסלם או שמורידים לך את הראש, וכולם התחילו, ואחר כך כבר הילדים אנוסים, הם כבר לא אשמים. אלה עכשיו הערבים שמקבלים את זה, מה שמאכילים אותם, מאכילים אותם, זהו. אבל אלה הראשונים, לא היה להם ברירה, באו להם עם חרב, כן? בואו ניתן עוד כמה דוגמאות. הרבה אני מדלג, יש גם על הבעלי חיים, מפריס פרסה, מעלה גרה, זה בסרט. הדוגמה הזאת היא... לא, אני מדלג על הרבה דברים. אני מדלג גם על הזוהר הזה בפרשת ויקרא, שש תגליות עולמיות שזעזעו את העולם, כולם בדף אחד בזוהר. 2,000 שנה לפני המדענים, 1,500 שנה לפני קולומבוס, לפני גלילאו, לפני כל אלה, הכל בדף אחד בזוהר, שלא תפספסו את זה. אני רוצה, הנה אני אמרתי, תראו, עם ישראל הוא שונה מכל העמים, הוא דומה לכל העמים. למשל, אתה הולך לסין, קשה לדעת מי זה מי. תסתכלו, כולם אותו פרצוף. כולם אותו פרצוף. כן, עכשיו תשמעו טוב. הם יודעים להגיד את ההבדל, אבל שאר העולם קשה להם. רק תדעו, אני נותן לכם עצה לחיים, שאתם רואים אדם אוריינטלי. אף פעם אל תקבעו מהו. אל תגיד לו, excuse me, are you Chinese? יכול להיות שהוא קוריאן וגמרת איתו. או שהוא יפני, אז גמרת איתו. אף פעם אל תגיד לו, מה אתה? אל תגיד לו, תשאל אותו, where you from? זהר, זה טעות ישראלית נפוצה. Excuse me, where are you from South Korea? No, North Korea. כבר הוא מוציא את החרב. או שאתה אומר לו, are you Japanese? והוא סיני, גמרת עליו. סינת מוות. בקיץ, זה כמו שאומרים ליהודי שמחזיק מעצמו נאור באוניברסיטה, Excuse me, are you Palestinian? בערך אותו דבר, כן. הלאה, תראו כל מיני יהודים הם דומים לכולם, למה? כי היהודים הם נדדו בכל העולם, והאוויר, הקליימנט, איפה שחיים משפיע על הגנים, זה מחקר שהתפרסם לפני 100 שנה, לכן באפריקה כולם אותו דבר, בסין כולם אותו דבר, סקנדינביה כולם אותו דבר, והיהודים דומים לכולם, בגלל שהיהודים כל הזמן נדדו, לכן יש לך יהודי אתיופי, ויש לך יהודי גרמני, שימו אותם אחד ליד השני, ולך תשבע שהם אחים עכשיו. הבנתם? איך זה קרה? אלה שחיו שם לאט לאט השחירו, ואלה שחיו שם לאט לאט הלבינו, וככה יצא אחרי 2,500 שנה, תראו, התימנים הראשונים שבאו לארץ, הם היו הרבה יותר שחומים מהתימנים שנולדים היום בארץ. 3-4 דורות. הסבא של הסבא של התימנים של היום, היה דומה מאוד לצורה שהיום האתיופים שבאו לפני 5-10 שנים לארץ.
מאוד מאוד, יש לי תמונות, מאוד מאוד הם היו שחומים. אבל אפילו אם הם לא התערבבו עם אנשים שחיו בארץ, אלא התחתנו תימני עם תימני, כבר הדור השני קצת יותר בעיר, דור שלישי טיפה יותר בעיר, אחרי 100-200 שנה מלבינים לגמרי. עכשיו הם יעברו דוגמה, יעברו, ככה זה עובד. עכשיו, רגע, תן לכם דוגמה, תן לכם איזה, אני אתן לכם איזה בדיחה, אני אתן לכם איזה בדיחה, האגף התימני, לא, ישנה התימניה, בסדר, היא, היא תורר, שומעת, טוב, יש איזה אגדה שעזרא הסופר, שהוא בנה את בית המקדש, עזרא ונחמיה, הוא שלח הזמנה רשמית לתימנים בתימן לבוא לארץ לבנות את בית המקדש. והתימנים, היה להם טוב בתימן. אמרו, אנחנו לא באים. אמרו, אנחנו לא באים. אמרו, אנחנו לא באים. לא רוצים לבוא, לא רצו לבוא. אז עזרא הקפיד עליהם מאוד, אז הוא קילל את העדה התימנית. מה, לא? מה הקללה? שחורים זה במודה היום. היום הפוך, לאוניברסיטה מתקבלים שחורים יותר מהר מלבנים. זה חוק. זה באמת חוק היום. אם בא לבן ושחור עם ממוצע 70, הם חייבים לקבל את השחור. זה חוק פה בארצות הברית, תבדקו. חייבים. בקיצור, תשמעו טוב. לא רק זה, גם אם בא לבן עם 80 ושחור עם 70, קבלים את השחור. זה החוק פה באמריקה. אלה פלאים. לא משנה. נו, הלאה, נתקדם הלאה. אז עכשיו, מה קרה פה? הוא אמר להם, אתם ככה? אני מקלל אתכם שתמיד אתם תרצו להיות בראש. שעכשיו כל תימני, כל סעדיה, כל יפת, כל מורי, עכשיו רוצה להיות הבוס במקום שהוא נמצא. אם עכשיו תשים אותו פקיד בעירייה, ואתה איזה קבלן גדול, נגיד פלטו שרון, הוא מפרפר אותך. הוא מרוויח 2,000 שקל בחודש, בא לו פלטו שרון $1,000,000 ביום, הוא אמר, תביא אדוני, תביא שורים, זה לא מתאים, אל דבר, אל תחצף, שב פה, גמר עליו. אז עכשיו, אתן לכם כמה בדיחות להעיר אתכם. אז עכשיו, חכה, זה באמת היה. עד עכשיו זה הכל היה אמת. עכשיו זה בדיחה. אז עכשיו איזו קבוצה של חסידים, המטוס שלהם נחת נחיתת חירום באיזה אי. והם היו 9 אנשים. אומרים, וואה, מה נעשה עכשיו? אין לנו ספר תורה, אין לנו מניין. בואו נתפלל שיש כאן יהודים באי הזה. אז החסידים יוצאים, מטיילים עכשיו באי. מה הם רואים שם? רק בעלי חיים, אין אנשים בכלל. פתאום רואים, סעדיה ככה רץ, וזה, אומרים לו, אדוני, מה, אתה תימני, לא, ימני. אומר, כן, אני תימני, נו, מה אפשר לעזור לכם? אומרים, אז זה סימן שיש כאן אנשים שומרי מצוות. לא, דרך אגב, שתדעו, המקום היחידי בעולם שממשה רבנו ועד לרגע זה, עכשיו, היום, בשנייה הזאת, מעולם לא היה יהודי אחד בתימן מחלל שבת. מעולם לא היה אחד. אני לפני כמה שנים חקרתי את התימנים שבאו למונסי, צחקו על השאלות שלי. מה פתאום מחלל שבת, השתגעת? לא היה ולא נשמע כדוגמתו. למה? מה הורס את האנשים מבחינה רוחנית? המותרות, האלקטרוניקה, הטלוויזיה, העיתונות. יכול להיות, מכוח, יכול להיות שמכוח החרב, אבל הם שמרו בסתר, אל תדאג. בקיצור, אף פעם לא היה שבת, אף פעם, דבר מעניין. בקיצור, אז ראו עכשיו את סעדיה רץ ככה, אז הם אמרו לו, אז אפשר, אנחנו 9, אתה 10, יש לנו כבר מניין. אומרים, יש בית כנסת? אומר, בטח. אומרים, אבל אתה אומר שאין עוד אנשים. אומר, אני בניתי, לא כתוב מצווה להתפלל בבית הכנסת? אז התימנים, החסידים הולכים אחריו, הוא מראה להם את בית הכנסת, אז הם אומרים, אבל רגע, יש עוד בית כנסת מעבר לכביש. אמרת שאתה הבן אדם היחיד פה באי. אז הוא אמר, לא, זה גם אני בניתי. גם אני בניתי. אז אומרים לו, רגע, אבל מה, בשביל מה אתה צריך שני בתי כנסת? הוא אומר, פה אני אף פעם לא אתפלל. הוא לא יכול להתפלל בישוב הדעת אם אין לו איזה מקום שהוא עצבני עליו. היום שעמם לו. אבל הייתי רגיל, הייתי לפני שנפלתי פה באי, הייתי שם בכל דבר ויכוחים, המורי הזה אומר ככה או ככה. היה אקשן, פתאום אני לבד פה עם הזברות.
אז הוא בנה לעצמו בית כנסת. טוב, בקיצור, נתקדם הלאה. אבל האמת שהתורה אמיתית זה מתימן. כן, זה נכון. התימנים יש להם רצף כרונולוגי רצוף, והרבה מהמנהגים שלהם הם המקוריים. הם המקוריים. אבל לא מבינים אותם כבוד הרב, זה בעיה. תראי, אני אסביר לך משהו. טבע העולם, זה לא שייך אשכנזים או ספרדים, טבע העולם שבני אדם לא מקבלים בקלות אנשים ששונים מהם. אפילו אם בתוך תוכם הם יודעים שהאנשים האחרים יש להם יותר אמת מהם, קשה להם להסתגל למנהגים של אותם אנשים. אם זה בלבוש, במאכלים, במפתה, בצורת התנהגות, בהרגלי אכילה, בכל מיני הרגלים, בעבודה, בכל מיני דברים. זה ככה טבע העולם, יהודים, לא יהודים, כולם זה ככה. אין מה לעשות, זה טבע אנושי, שקשה לאדם להרגיל את עצמו למקום חדש, לאנשים חדשים, הוא גם פוחד על הילדים שלו שעכשיו משהו הרגיל אותם, הכל יתהפך והשתנו, והמנהגים שלהם וכו'. זה ככה תמיד. גם התימנים לא בקלות יכולים לקבל דוגמה איזה פולני מפולין. גם יהיה קשה להם להסתגל אליהם. זה הכל עניין בדוק, זה ככה זה טבע העולם. כל מי שמחפש שהוא יבוא למקום שכולם שונים ממנו וישר יעשו אותו שם למלך, אל תחיה כל כך מהר בדמיונות. בואו נתקדם הלאה. בואו נראה, אני רוצה לתת את הדוגמה הזאת ולסיים עם הדוגמאות. ולדבר 10 דקות על שבת ולתת לכם זמן לשאלות ובזה נסיים ויש לנו סעודת מלכים. הדוגמה הזאת, שאר הדוגמאות הכל בסרט. הדוגמה הזאת מדברת על מספר הכוכבים בעולם. ידוע היום שבעזרת הטלסקופים של נאסא והלוויינים של נאסא, בעזרת הלוויינים, הגענו למספרים אסטרונומיים של גלקסיות וכוכבים. אבל היום צריכים לדעת שעד לפני 400 שנה, עד תקופת גלילאו גלילי, כל העולם סבר שיש בין 6,000 ל-8,000 כוכבים. פירוש, עד לפני 400 שנה, כל אדם בעולם שהיית עוצר, תגיד כמה כוכבים יש בשמיים, היה אומר לך בין 6,000 ל-8,000, לא יותר. כי אי אפשר בעין בלתי מזוינת לראות יותר מ-8,000 כוכבים. גם אם אתה עומד ביום בהיר על ההר וסופר ככה את הכוכבים, מקסימום 8,000. שומעים? יום אחד גלילאו פיתח את הטלסקופ שלו שהיה 6 פיט, 2 מטר רוחב, זקף את זה לשמיים ופתאום ראו המון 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 כוכבים שעד עכשיו לא יכולים לראות. אז הבינו שיש הרבה יותר, רק אנחנו לא יכולים לראות מכאן, זה רחוק, לא יכולים לראות בלי טלסקופ. ואז כולם הבינו שיש הרבה יותר כוכבים. בואו נראה מה התורה אומרת לפני 3,300 שנה. אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אדם נושא אישה על אשתו הראשונה, זוכר מעשה ראשונה, ואתה עזבתנו, שכחתנו. אדם מתגרש, אחרי 20 שנה התחתן עם אישה חדשה. תופס אותו איזה מישהו ברחוב, אומר לו, משה, מה שלום גרושתך? איזה גרושה, אני אף פעם לא הייתי נשוי. מה, זאת מלפני 20 שנה, זוכר, היית? אומר, לא זוכר שהייתי נשוי, אין כזה דבר. הוא זוכר את אשתו. ואת אמא שלה עוד יותר. בקיצור, זוכר אותה טוב טוב, כן? אז עכשיו אז הכנסת ישראל מפנה שאלה לקדוש ברוך הוא. אומרת לו, ריבונו של עולם, אני לא מבין, אתה עד כדי כך זרקת אותנו לעזאזל? החרבת לנו את בית המקדש, זרקת אותנו לגלות, אפילו אדם שגרושתו הוא לא שונא אותה כמו שאתה כועס עלינו. הוא לא שכח את גרושתו. בואו נראה מה הקדוש ברוך הוא ענה לה ונקבל הלם כולנו ביחד. תראו מה כתוב. אמר לה הקדוש ברוך הוא, זה מופיע בגמרא מסכת ברכות עמוד 32, למד ב'. אמר לה הקדוש ברוך הוא, ביתי, 12 מזלות בראתי ברקיע, ועל כל מזל בראתי לו 30 חיל, ועל כל חיל 30 לגיון, ועל כל לגיון בראתי 30 רעתון, ועל כל רעתון בראתי 30 קרטון, ועל כל קרטון 30 גיסטרה, ועל כל גיסטרה תליתי בו 365 אלפי ריבו כוכבים, ריבו זה רבבה, עוד 10,000, כן? כנגד ימות החמה, וכולם לא בראתי אלא בשבילך,
כל המיליארדים של הכוכבים האלה בראתי בשביל עם ישראל. ואת אמרת, עזבתני ושכחתני, חצופים שכמותכם. אני בראתי 12 מזלות בשמיים, זה המקור של ההורוסקופ. אם מישהו שואל אותך מאיפה ההורוסקופ בא, מזל תלה, מזל דגים, מזל דלי, זה המקור מהיהדות. התורה אומרת שיש סיבוב של כדור הארץ מסביב לשמש 365 ימים, כל חודש המזל הוא 30 מעלות. סיבוב שלם זה 360 מעלות, חלק את זה ל-12, 30 מעלות כל סיבוב. תקח פאי של פיצה, במקום ל-8 תחתוך אותו ל-12 סלייסז. כל סלייס זה 30 מעלות, מתוך 360 מעלות. אם נולדת בסלייס הראשון, מ-12 עד ל-1, כן? הכדור הארץ היה עכשיו מסביב הרי לשמש, הוא עושה סיבוב שלם. אם הוא מ-0 עד 30, אתה נאמר מזל תלה. מ-30 עד 60, אתה מזל שור. עכשיו, כל יום זה גם שנה את המזל. כל שעה משנה את המזל. כל דקה משנה לך את כל המזל בחיים. כל שנייה משנה לך את כל המזל בחיים. לכן ביהדות, אסור לזרז לידה, אלא אם כן יש סכנה לאימא, פיקוח נפש. אבל סתם בגלל שהרופא רוצה בשתיים בלילה לרוץ הביתה, נמאס לו, ורוצה לתת לה זריקת זירוז שהיא תילה תוך חצי שעה, אסור. אסור להסכים לזה, זה משנה את כל המזל של התינוק. אסור להתערב בידיים בבריאה, אסור לנו את זה. קל וחומר שאסור לקצר חיים של זקן שסובל, כי יכול להיות שנשאר לו עוד יומיים לחיות, וזה התיקון של הנשמה שלו, ובגללך הוא צריך לחזור מחדש לעולם, שזה רצח גמור. אפילו שהוא מוות מוחי וקומה וכל מה שתרצה, וסובל וצועק בבית חולים, אסור לקצר לו את החיים. מותר להתפלל עליו שימות, אבל אסור לקצר בידיים את החיים שלו אפילו שנייה אחת. שימו לב טוב, רוצח דינו בתורה מוות. רוצח שרצח אדם בן 120, שכולם יודעים עוד יומיים הוא כבר גמר 120 שנה מלאות, הוא במילא ימות. או רצח ילד בן 10 או בן 20, לא משנה. דינו שני מוות. אומר, מה, אתה הורג אותי, הרגתי בן אדם בן 120, אתם נותנים לי מוות כמו שהרגתי ילד בן 10, אותו דבר? דקה של חיים של יהודי הוא יכול להרוויח נצח. על דקה כבר מגיע לך למות. כי צער את החיים של יהודי בדקה, זה כבר מגיע לך מוות. קל וחומר על העוד כך וכך שנים. על זה ידונו אותך לחוד. על דקה מחיים של בן אדם כבר מגיע לך למות ממקומו. אז תארו לכם מה זה לקצר חיים. והיום בארץ חופשי, הרופאים מסתכלים, אף אחד לא רואה, מנתקים לשתי דקות, מחברים, טוט, טוט, טוט. למה? עולה להם $1,000 ליום מיטה. לא רוצים עכשיו את הזקן הזה, ישכב כאן עוד שנה. מסתכלים, אין אף אחד, בואו, כולם, מאפיה אחת גדולה, זה בדוק. אני אומר לכם את זה מבפנים, רופאים מספרים את זה. מנתקים, אף אחד לא רואה, מחברים, קוראים למשפחה, סליחה. חלק מהם חושבים שהם עושים לו טובה, שהורגים אותו ככה. אבל הם מגיעים לשמיים מסכנים, הם רוצחים והם ידונו אותם על כל אחד ואחד כרצח במזיד. טוב, נגמור את זה. אז הוא אומר ככה, החשבון, בואו נראה מה החשבון שהקדוש ברוך הוא אמר. כל זה לא... היום יש עוד מזל. אבל היום הוסיפו מזל. מי? מה? בספונות. אתה יודע למה? כי גם ביהדות יש לפעמים 13 חודשים, אדר בית. אולי בשביל זה היו צריכים עוד מזל. סבבה, אז עכשיו זה לא נהיה 30 מעלות? לא, יותר, זה עדיין. לא, אני אגיד לך איך זה עובד. עכשיו, ברגע שאתה... עד עכשיו זה היה כדור הארץ, כל חודש עובר 30 מעלות. אבל אם עכשיו אתה מוסיף, אז נהיה 390. הבנת למה או לא? אתה לא מקצר את החודש. חודש נשאר עדיין אותו דבר. 30 יום נשארים 30 יום. אתה פשוט מוסיף עוד חודש לשנה. זה נהיה שנה וחודש. לא נסתבך יותר מדי. הלאה, רק אני רוצה לגמור את זה ולדבר כמה דקות על שבת. כן, הנה, תראו. אומר ככה, הקדוש ברוך הוא אמר 12 מזלות, כפול 30 חיל, כפול 30 ליגיון, כפול 30 רעתון, כפול 30 קרטון, כפול 30 גיסטרח, תליתי בו 365 אלפי, הנה אלף, ריבו, זה עוד ארבעה אפסים, זה המספר של הכוכבים בעולם. הנה לפניכם, 1 ו-18 מקומות אחריו, 19 ספרות, באנגלית זה נקרא קוואד טריליאן, אם זה אומר לכם משהו. אבל
בואו נראה מה נאסא רוצים לומר. זה היופי פה, שימו לב. נאסא, אחרי שהשקיעו מיליארדים, והמון המון אלפים של אנשים עובדים בשבילם, וזה לקח המון שנים, בואו נראה. בשנת 1990 ערך דוקטור טי ברוארס מקווין מרי קולג' בלונדון, מחקר בעזרת מחשבי ענק, הוא מצא שקיימים כ-10 בחזקת 19 כוכבים ביקום, בדיוק כמו שהגמרא אמרה. אבל חכו, תראו איזה יופי. חכו, חכו. לא, מה הגוי הזה מבין משם? מה הוא מבין? הלאה, לא, הוא מראה מחקרים. המחשבים ספרו את הנקודות. הלוויינים מצלמים את הגלקסיות, ואז יש מחשבים בגודל של בניין כל מחשב. לא מחשבים כאלה. מחשב בגודל של בניין, זה נקרא מגה קומפיוטר, והם סופרים את כל הנקודות במהירות. זה מיליארדים של מיליארדים, אחד אחרי השני, וזה מה שהם מקבלים. לא לטעות. אני באמת לא מעניין אותי מה הוא אומר אותו מדען. כל מה שהם אומרים אני לוקח בערבון מוגבל, לפעמים צודקים, לפעמים לא. אני רק רוצה להראות לכם שהם סוף סוף מתחילים להתקרב לתורה. ואני רק רוצה להגיד שהתורה שנכתבה בדור שלא היה טלסקופים, לא היה לוויינים, לא היה מגה קומפיוטר, אפילו מחשב כיס לא היה. איזה אדם יכל לספור 1 ו-18 אפסים? יש אדם שיכול לעשות חשבונות בכזה ליגה בלי מחשבים? מי יכול לעשות כזה חשבון? זה מראה לכם שזה בורא עולם, תראו. הלאה. עכשיו, אמרנו לכם בתורה, יש 7 קטגוריות. מזלות, חי, לגיון, רעתון, קרתון, גיסטרה, כוכבים. אותו גוי, במחקר שלו, שימו לב מה הוא כותב. מה שבתורה קראנו מזלות, הוא קורא constellations, תא גלקטי. שומעים, עולם המדע קורא לזה בעברית תא גלקטי. מה שהתורה אומרת חייל, הקדוש ברוך הוא קורא לזה חייל, הם קוראים לזה הוסט, קבוצת גלקסיות לוקלית. מה שהתורה קוראת ליג'יון, ליגיון, הם קוראים ליג'יאנס, אותו דבר, שימו לב, ליגיון, ליגיון. מה שהתורה קוראת רעתון, הם קוראים דיוויז'נס, אזורים גלקטיים. מה שהתורה קוראת קרתון, הם אומרים בטליאנס, צבירי גלקסיות. מה שהקדוש ברוך הוא קורא גיסטרה, הם קוראים קאמפס, צבירי כוכבים גלובולריים. מה שהתורה אומרת כוכבים, גם הם קוראים כוכבים סטארס. שומעים? דבר מדהים. לא רק שהם הגיעו למספר שסוף סוף מה שהתורה אומרת, הם גם מחלקים את זה לשבע מחלקות, אחת בתוך השנייה. בדיוק כמו שכתוב בגמרא, בתלמוד. עכשיו, יש מישהו לפני 3,300 שנה שיכול היה אפילו לדמיין כזה מספר, בזור שסופרים מקסימום 8,000 כוכבים, ומה כתוב שם? כל זה לא בראתי אלא בשביל מי? בשביל עם ישראל. אז אני אשאל אתכם שאלה, מה אנחנו צריכים? שייתן לנו דולר על כל כוכב עדיף. זה היה מספיק לכל היהודים בעולם. מה אנחנו צריכים עכשיו כוכבים? כל אחד פי 1,000 מכדור הארץ, פי 100, פי 500. מה נצא לי מכל זה? יש פסוק על זה בתורה. שאו במרום עיניכם וראו מי ברא אלה. יהודי, אם יש לך שכל פה בתוך הראש, תסתכל על השמיים, תראה מיליארדים של גלקסיות בתזוזה, מערכות של מיליארדים של כוכבים זזים כל הזמן, ובתוכם הכוכבים כל הזמן הולכים מסביב, וכל הזמן נשברים אסטרואידים מהכוכבים, כל הזמן נשברים חתיכות, חלק מהחתיכות יותר גדולות ממדינת ישראל, שיהיה לכם ברור איזה חתיכות נופלות כל הזמן בחלל, גשם של מטאורים, כל הזמן נופל, כדור הארץ הוא הקטן ביותר, בואו רגע נדמיין, הנה אני שם עכשיו כדור טניס פה באוויר, זה כדור הארץ, כדור טניס, לוקח כדורגל, זה כוכב אחר, לוקח כדורסל, זה כוכב אחר, לוקח כדור מים של הילדים, זה כוכב אחר, לוקח, אני יודע מה, כל מה שתגיד, כל מיני כוכבים, עיגולים, שם אלפים פה בחדר, לוחץ על כפתור, הם כולם מתחילים ככה לזוז, כולם במעגלים, ואף אחד לא פוגע בשני, זה נכנס במסלול שלו, הכל מתוכנן, ככה מסתובבים, אלפי שנים ככה בזה, ועכשיו כל הזמן נופל מהם חתיכות, תחשוב שיש לך כדור בגודל של בניין, נפל ממנו חתיכה בגודל יותר גדולה מהכדור טניס, שזה כל העולם שלנו, בום, נופלת חתיכה לחלל. עכשיו, אם זה יפגע בכדור הארץ,
זה כמו 100 מיליון פצצות אטום ברגע. בום, הכל מתרסק, לא נשאר כלום. שימו לב, זה דבר מדהים. למה הדבר דומה? תחשבו עכשיו שיש בן אדם פה ויש כיתת יורים של 500 איש. כל אחד יש לו אוזי אוטומט, וכל החיילים עומדים בשורה והוא עומד בחדר. אומרים לו, אנחנו נותנים לך הזדמנות להציל את חייך. אתה צריך לרוץ ימין, שמאל, ימין, שמאל, ואנחנו צריכים להרוג אותך עם הנשק האוטומטי, כולנו. אם תצליח ככה לרוץ 500 שנה, בלי שנפגע בך, אז החיים שלך חזרו אליך במתנה. כמה שניות הוא יחזיק מעמד על פית השנייה? איך שצועקים אש, טה-טה-טה-טה-טה, 500, בו-בו-בו-בו, כדורים לכל הכיוונים, הוא לא נשאר מנו פירור מהאדם הזה. זה בעצם מה שקורה. כל הזמן יש מטאורים, גשם של מטאורים. עכשיו בואו אני אגלה לכם סוד. באמת, המטאורים הגדולים, השם מציל אותנו מאיתם. הם עוברים לידינו. הקטנים פוגעים בכדור הארץ. אז איך אנחנו לא מרגישים? הסיבה, יש מעלינו אטמוספירה. הקדוש ברוך הוא עשה אוויר צפוף שמגן על כדור הארץ. שנכנסים לחלל של כדור הארץ, מתקרבים לכדור הארץ, כל החתיכות הענקיות האלה, כדי לרסק אותנו לרסיסים. הוא עשה לנו מעטפה, מעטפת מגן שנקראת אטמוספירה. איך שהם נכנסים באטמוספירה, האטמוספירה מפוצצת את זה להפקה. ככה קרה לאילן רמון עליו השלום. שנכנסה חללית, בשנייה זה פיצץ אותם, כי היה להם איזו תקלה. זה היה אמור להיכנס באטמוספירה ולא להישרף. אבל היה איזו תקלה, ובשנייה הם הפכו לגוש פחם. זה מה שקורה לכל האסטרואידים האלו. אבל פעמיים בעולם, אסטרואיד אחד כזה הצליח לחדור את האטמוספירה. האטמוספירה פיצצה אותו, אבל נשארה עדיין חתיכה גדולה, למרות הפיצוץ. ונפלה על כדור הארץ. פעם אחת 1904 במרכז סיביר, כמו 800 פצצות אטום ברגע נפלו. כל כדור הארץ רעד, מרחק 60 קילומטר ממקום הנפילה, אנשים שעמדו נפלו על הרצפה, כל השולחנות, הכל נפל 60 קילומטר, כולם נפלו על הרצפה, זה זעזע את כל כדור הארץ. המקום היחיד שזה יכול היה לפגוע, זה בדיוק שם במרכז סיביר. אין אף מקום בעולם שאם זה היה פוגע, לא היה גורם נזק שמיליונים ימותו. תאריך זה נופל על אירופה, כל אירופה בשנייה הייתה נמחקת. נופל פה בארצות הברית, חצי ארצות הברית הייתה נמחקת. זה רק שם יכול היה, באלפים של אלפים של מיילים של קרח, שם זה נפל. ולא גרם נזק לעולם. ועוד פעם זה קרה במדבר. איפה הגרנד קניון שם? במדבר, באריזונה שם? יש בור ענק 17 קילומטר בגודל של מנהטן. 17 קילומטר פגע באמצע המדבר, חתיכה הרבה יותר קטנה מסיביר. עשה בור באדמה, תאר לך שזה היה נופל על מנהטן, על כל מקום אחר בעולם. מיליון, עשרות מיליונים היו מתים, כל הבורסות בעולם היו מתמוטטות, אנשים היו הורגים אחד את השני בשביל לחם, העולם היה מזדעזע, זהו, זה היה הסוף של העולם. פעמיים הקדוש ברוך הוא שלח לנו מטאור כזה שפגע בנו, פעמיים זה פגע במקומות היחידים שזה יכול היה לפגוע. ומה עם כל המיליונים שעוברים לידינו כל יום? הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. ויש אנשים שאומרים, העולם הזה זה מקרה, פיצוץ, סתם היה יום אחד פיצוץ והכל התחיל לעבוד. מי כאן עדיין חושב שהעולם מקרה? יש כאן איזה מישהו? טוב, אתה רק נכנסת עכשיו. אם היית משתתף בהרצאות, כבר לא היית מרים את היד. חבל. חבל, חבל. אבל לא נורא. אתה יודע מה? לא נורא. תשמע טוב, אומרים, מוטב מאוחר מאשר אף פעם לא. מתנה ממני, צפה בדיסק, והכל יסתדר. אין בעד מה, אין בעד מה. הלאה. חבר'ה, אני מסיים עכשיו את ההרצאה הזאת, למרות שיש לי עוד הרבה דוגמאות, כמו שאמרתי. יש לי כאן עיבור הירח, הירח, שש ספרות אחרי הנקודה, חידוש הירח, יש לכם את זה בסרט, הנה עם נראיות מנאסה, כל מיני דברים שהגמרא אמרה, יש לי כאן מעטפת השמש, יש לי פרה אדומה, פרה אדומה, יש לי כדור הארץ בנביא ישעיה, מתאר את כדור הארץ הרבה לפני נאסה, יש לי קימה, יש הרבה דברים, יש לי גרמניה, התורה מתארת שמאסב יצא עם שנקרא גרמניה,
גרמניה שיצא, שימו לב, זה נכתב לפני 2000 שנה בגמרא, לפני שהייתה מדינה כזאת גרמניה. הגמרא אומרת לך, מעשיו יצא גרמניה שירצה להחריב את כל העולם. ומה כתוב? שיהיה בו 300 נסיכויות יהיו בגרמניה הזאת. בואו נראה באנציקלופדיה העברית, מה כתוב באנציקלופדיה העברית. הנה, אנציקלופדיה העברית, עמוד 432 במילה גרמניה. 300 הנסיכויות והערים החופשיות, גרמניה היא מורכבת מבווריה, ווסטפליה, שלזיה, כל השבטים הברברים, בא ביסמרק, איחד את זה לרפובליקה הגרמנית. ואחר כך הם נהיו גרמניה והם עשיו. ומה אומר היטלר עם אח שימו? שמעו טוב. אמנם כן, ברברים אנו. הנה, זה המקור. היטלר, מתוך בראושין, שיחות עם היטלר, מהאנציקלופדיה העברית, ערך אנטישמיות, עמוד 530. אמנם כן, ברברים אנחנו. הוא עכשיו מדבר בשם עשיו. אנחנו יעקב והוא עשיו. כבר בבטן של רבקה הם רבו. נלחמו, אנחנו והגרמנים. שימו לב. מה כתוב? תואר כבוד הוא לנו להיות ברברים. אני משחרר את בני האדם מכבלי הרוח, מן העינויים הנהלכים המשפילים של חיזיון שב שנקרא מצפון ומוסר. שני מומים הטילה היהדות בבני האדם, הוא קורא לזה מומים, הטיפש. בגוף על ידי ברית מילה, ובנפש על ידי המצפון, שאינו אלא המצאה יהודית. המלחמה על השלטון בעולם נערכת רק בינינו, בין שני המחנות הללו בלבד, בין הגרמנים והיהודים, וכל השאר אינו מראית עין כוזבת. שומעים? בדיוק מה שכתוב בתורה על יעקב ועשיו. יעקב אשתם, יושב אוהלים, איש של מוסר, של אמת, ועשיו איש צייד, כל הדברים, על חרבך תחיה, כל מה שהוא אומר. והוא אפילו לא יודע מה הוא אומר, אבל תראו, אני רוצה להגיד לכם משהו. חשבתם פעם, למה חייל צהל בריא, שלם, מצטיין, איש קומנדו, נותנים לו פרופיל 97 ולא פרופיל 100? לא בגלל הברית, זה לא נכון. זה נכון. בגלל הברית מילה. בגלל שעושים לו ברית מילה, אז כבר חתכו לו איבר מהגוף, אז הוא לא מושלם. אז הם החליטו ש... הם החליטו... תקשיב טוב, אני אענה לך, אני יודעת שתשאל את זה. הם החליטו שהאורלה, הערך שלה זה 3% מהגוף. איבר קטן בגוף. הם לא יודעים שבגמרא כתוב ככה. הגמרא אומרת ככה, איבר קטן באדם. המסביעו רעב, המרעיבו סבא. מרעיבו סבא, המסביעו רעב. הגמרא אומרת לך, אתה רוצה להיות יהודי ברמה גבוהה? תשמע, תדמת הכלל. אם אתה תרצה להסביע את אותו מקום, על ידי שתרוץ אחרי נשים כל הזמן, ותחשוב, עכשיו אני יכול להירגע מהלחץ, רק תהפך ליותר ויותר מחור, ותהיה יותר ויותר רעב, זה אף פעם לא יפסיק, עד שהחיים שלך יתרסקו לחתיכות. ורואים הרבה כאלה מחורים שהחיים שלהם לא יכולים להתחתן, לא יכולים לגדל ילדים, לא יכולים לבוא לעבודה בזמן, זה הרג אותם. אומרת לך הגמרא בשם הקדוש ברוך הוא, אם אתה תסביע אותו, הוא יהיה רעב, אבל אם אתה תרעיב אותו כביכול, תורה, מוסר, שמירת העיניים, לא רץ לעשות כל מיני דברים, אתה תראה שתהיה סביה. מי שמכם לא מאמין לי, שאלו את הבחור ישיבה שהתפלל לנו, ניסים. הוא עכשיו היה בברוקלין חילוני, יום אחד בא לישיבה, שהיה חילוני מה היה, צריך כל איזה כמה ימים, איזה בחורה, לא? ככה זה המנטליות היום. פתאום עכשיו הוא לומד כמה שנים תורה, אין לו בעיה, לא עורק את עצמו, נשים, למה? תורה מקדש את האדם, שומר על העיניים, מתקדש, אז אין לו יותר את הרעב הזה, התאווה הזאת, בכל מיני דברים, גם בכסף, כי הקדוש ברוך הוא אמר, בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. אני רוצה לדבר 5-10 דקות על שבת ברשותכם, ובזה נסיים. הנה לפניכם על המסך. אני תמיד אומר, ואני לא רק ב-100% צודק, ב-1,000,000% צודק, כי אומרים, אין חכם אלא כבעל ניסיון. ואחרי שנפגשתי עד היום עם כל כך הרבה אלפי חילונים, גם בפנים בפנים, גם בהרצאות, גם דרך האינטרנט, כל יום אני מקבל מינימום 200 אימיילים, ולפעמים 300 וגם יותר. זה בלי טקסט מסג'ז וטלפונים מאנשים והודעות, שאני ממש פעמים מאבד שליטה, לא יודע מה לעשות ומי להתחיל. וזה הולך וגדל. בפייסבוק יש לי 53,000 איש בעברית וכמעט 3,000 באנגלית.
באנגלית אין לי מי שמפעיל לי את זה, זה הכל לבד נהיה, אבל בעברית יש אחד שמטפל בזה, 53,000 שמניבים מעל 2 מיליון צפיות בחודש. באנגלית, אמנם זה קרוב ל-3,000, אבל זה מניב 170,000 צפיות, כי זה כבר אנשים שחיפשו אותי. הבנתם את ההבדל? כל אחד מהאנשים האלה באנגלית הם אנשים שחיפשו אותי, רצו לחפש איפה הדף שלי. שם זה אנשים שאנחנו חיפשנו אותם, שלחנו להם הזמנות, עניינים, חלק נכנסו, אבל הם לא כל כך אקטיב. זה רובם בישראל. למה אני מספר לכם את זה? עד היום, למרות כזו מסה של כמויות, וחילקנו מאות אלפי דיסקים אדם, לא עשרות, ב-17 שנה, קלטות וידאו התחלנו, אנחנו כל חודש הולכים 12, 13, 15 אלף דיסקים כל חודש. לכל העולם, יש לי בחור, שיפינג רום, הולך לסאוט אפריקה, איסטנבול, גרמניה, בלגיה, צרפת, ישראל, שולחים ארגזים של דיסקים, וכל חודש מאות חילונים גמורים חוזרים בתשובה מלאה בכל מיני מקומות בעולם, אני מקבל מהם אימיילים. יש לי מוקלטים מעל 8,000 אימיילים, לצערי היה לי הרבה יותר, אבל המחשב קרס, והרוב הלך. 8,000 אימיילים מחילונים גמורים שלא ידעו כלום מיהדות, וראו את הדיסק הזה תורה ומדע, והתחילו לשמוע הרצאות באינטרנט, והתהפך להם כל החיים. למה זה? מה אני מספר לכם את כל זה? הסיבה היחידה כמעט, היא לא היחידה, אבל כמעט, שיש בעולם היום חילונים, היא לא בגלל שהם אנשים רעים, לא בגלל שהם אכזריים, לא בגלל שהם טיפשים, לא בגלל שהם מטומטמים, ולא בגלל מה שתרצו להגיד, הכל לא נכון. יש גם כאלה, אבל הרוב הם לא כאלה. הסיבה היחידה והעיקרית ביותר, שיש את המושג הזה חילוני, חילוני זה בא מלשון יום חול, ששבת זה יום חול בשבילו, לכן זה נקרא חילוני. הסיבה שיש חילונים זה אך ורק מבורות גמורה שהם בכלל לא יודעים מה זה יהדות. כלום, אפילו לא אחוז מהיהדות הם לא יודעים. מעולם הם לא קראו את התורה מאלף עטף, קל וחומר, התלמוד, הם לא יודעים מה זה בכלל. מעולם, מעולם הם לא הבינו מה זה לשבת ללמוד תורה בעיון כמה חודשים במקום של תורה. הם לא יודעים מה זה, אבל הם רק כל הזמן ניזונים מהתקשורת שמלבה ושופכת ערס נגד הדת. בנוסף לזה יש חרדים שסורחים ועושים מעשים שאסור לעשות, כמו הטיפש שירק על הילדה וכל מיני כאלה, ואז זה רק מוסיף שמן למדורה ומכניס לחילונים עוד יותר שנאה נגד הדת, שגם ככה הם לא מעוניינים לשמור מצוות, כי הם חושבים איזה מסכן אני אהיה אם אני אהיה שומר מצוות. הם לא יודעים שההפך הוא הנכון, כי הם לא התנסו מה זה. אם היו מתנסים 3 חודשים, היו רואים שעד עכשיו הם היו בחושך, ועכשיו הם באמת יצאו אל האושר. אבל זה כבר עניינים של הרצאות אחרות. אבל אני עכשיו רוצה לדבר על שבת. כמעט כל חילוני שדיברתי איתו עד היום פנים בפנים, כמעט כל אחד, וזה לא הגזמה, נהפך לשומר שבת. למה? מה, אני קוסם? שום דבר. פשוט מאוד, פעם ראשונה בחיים שלו, יראו לו מה המחיר שהוא ישלם אם הוא ימשיך לחלל שבת וימות כמחלל שבת מן העולם. ברגע שהוא ראה את זה, הוא הבין. כי טבע האדם, אדם עכשיו אומרים לו, אין משטרה בכבישים. אין, הם בשביטה. כולם מרביצים, 150 קמ"ש, 140, 170, 180. כולם רוצים להגיע מהר. פתאום אומרים, המשטרה חוזרת לכבישים, כולם נוסעים כמו סקנים, ככה. 50, ככה. מה קרה? פוחדים מהטיקטים. מה גורם שאנשים נוסעים לאט? פוחדים מן העונש. לצערי הרב, רוב האנשים מבינים רק שאומרים להם, זה המחיר. אתה רוצה את זה? בבקשה, זה עולה $1,000. או, לא, זה לא צריך, תודה. חשב שזה בחינם. יש איזה אחד, בא עם המשפחה שלו ברחוב, מעשה שהיה. דתי, הולך עם המשפחה שלו ברחוב עם עגלה, פתאום חבר שלו קורא לו, היי, יצחק, בוא, בוא, כנסו, תאכלו אצלי. יש לו, פתח מסעדה. הוא אומר לו, מה, פתחת מסעדה? אומר, כן, חדש, שבוע ראשון, בואו, כנסו. אז הוא חשב בחינם, מה? אז נכנסו, ישבו, הזמינו מכל הבא אל היד. אמרו, על חשבון הברון. בסוף פתאום המלצר בא, מביא להם את ההוגיות וזה, אומר, מביא לו חשבון, כמעט 2,000 שקל חשבון. אומר לו, מה זה? אומר לו, מה זה? זה עוד עשית לך הנחה, 15%, חבר. אומר לו, אמרת, בואו, כנסו, תאכלו, מה? אני חשבתי שזה בכסף, אנחנו חברים, לא? אומר לו, חברים, עד הכסף. הגיעו לבית דין. וקחו על זה.
עכשיו, הוא זה שנכנס, הוא לא רוצה להיות גנב, הוא רוצה לראות מה הבית דין אומר. מי ניצח בבית דין? בעל המסעדה ניצח. בגלל שהוא לא אמר בואו לאכול בחינם. הוא היה צריך לברר, מה אתה מניח שהוא נותן לך את זה בחינם? אתה לא יכול, אם יש ספק אם זה בחינם או לא, אתה לא יכול לגעת, זה ספק גזל. היית צריך לשאול, מה לאכול? לאכול מהזמנה, ממך, על חשבונך? כן, אז עכשיו הוא ניצח. אבל כל עוד שהוא רק אמר, בואו, כנסו לאכול. כל אלה בתחנה מרכזית, בואי גברת, כנסי, בואי. מה כנסי? כנסי קחי בחינם? כנסי, אני קורע אותך במחיר. זה הכוונה, מה זה כנסי? כן, הלאה, בואו נתקדם הלאה. בואו נתקדם הלאה. באמת כמה דקות, רק נראה לכם מה זה שבת. עכשיו אני מראש אומר, שאף אחד פה לא ייפגע. אני לא מדבר בשמי, אני לא שופט אף אחד. אני יודע מה זה, למי שלא יודע מה זה שבת, שקשה לו אפילו לדמיין איך הוא שומר שבת, אני מכיר את כל זה. אני רק אומר לכם מה בורא עולם אמר על מחלל שבת. מי שמכם במקרה לא אוהב את מה שהוא עומד לראות, רק דבר אחד אני מבקש, שלא תלכו ותגידו, הרב אמר, המרצה אמר, זה לא נכון. אני רק מראה לכם ציטוטים מהתורה ובכוונה על המסך, שלא תחשבו שאני ממציא. כל מה שאני אומר לכם עם הוכחות על המסך. יש לך בעיה? תלך לכותל המערבי, תכתוב מכתב מחאה לקדוש ברוך הוא, תגיד לו שלא מקובל עליך העונש של מחלל שבת. לא מקובל עליך, זו חוצפה. תדון איתו, אבל אל תגיד, אני רק הדואר, אני רק מביא לך את ההזמנה בבית משפט. אל תאשים אותי, בואו נראה הלאה. המכתב כתוב, ואתה, אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי ואיתם לי סגולה מכל העמים. אתה רוצה להיות עם סגולה בתנאי אחד. לא כל יהודי הוא עם סגולה, תשכחו מזה. מה התנאי? אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי ואיתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. אני הבעל הבית של כדור הארץ. אתם רוצים להיות עם סגולה? סגולה זה מלשון מסוגל. יש לכם יכולת רוחנית שאין אותה לעמים האחרים. מתי? מתי היהודי קדוש ומיוחד ומקושר לבורא עולם? שהוא שומע בקולו ושומר את בריתו, ברית התורה. אם לא שומר, מה סגולה בו? מה סגולה? הגיל גם לגוי יש. קעקועים כל הגוף גם לגוי יש. קוקו גם לגוי יש. לאכול סטייק עם שמנת גם הגוי אוכל. להתחתן להביא ילדים גם הגוי יש. גם השימפנזה יש לו אישה וילדים. אז מה? מה עושה אותך עכשיו בן של הקדוש ברוך הוא? עם מסוגל, עם סגולה. תנאי ראשון, קודם כל שמירת המצוות. ממשיכה התורה, אני מדלק כי אמרתי לכם כמה דקות ואני באמת רוצה להגיע לעיקר. הנה, זה שבת. זה מופיע ספר בראשית, זה מופיע בתורה 12 פעמים. אין דבר בתורה שחזר כל כך הרבה פעמים כמו העניין של שבת. חוץ מלאהוב את הגרים. גויים שהתגיירו, קוריאנים, סינים, קושים, כל מיני אירופאים, באו ונהיו יהודים, גרים אמיתיים. יש בתורה 36 אזהרות לגביהם, לאהוב אותם, לעזור להם, להתחשב בהם, לא לרמות אותם וכו'. זה מופיע ב-36 מקומות. חוץ מזה, אין אף מצווה בתורה, אפילו לא תרצח רק 3 פעמים. אין אף מצווה שבורא עולם דאג להדגיש אותה יותר משמירת השבת. ולמה? למה זה כל כך חשוב בעיניו? תכף נראה למה. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, זה היום השביעי של הבריאה. ויחל, הכוונה הפסיק, ויחל, כאילו נגמר, ויחל אלוקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו. בירך את יום השבת, זה יום מבורך, ועשה אותו יום קדוש, לא יום לישון במיטה אחרי החמין לנחור. זה לא נקרא יום קדוש. יום קדוש, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוקים לעשות. אז הקדוש ברוך הוא לקח את יום השבת, הפך אותו ליום קדוש, לא יום לשבת בקפולסקי, לבוא עם האישה והילדים, להדליק סיגריה, לדבר בטלפון ולאכול ולשחק ששבש. זה לא יום קדוש. יום קדוש, תכף נראה מה זה. ממשיכה התורה, פה זה בספר שמות, זכור את יום השבת לקדשו. כל יהודי חייב לזכור את שבת, להפוך אותו ליום קדוש. ששת ימים תעבוד, ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי שבת להשם אלוקיך.
לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך ואיתך וכו'. ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בא, מי עשה את זה? לא פיצוץ ולא בטיח. השם עשה את הכל. וינח ביום השביעי, על כן ברך השם את יום השבת ויקדשהו. ממשיכה התורה, ויאמר השם אל משה לאמור. מה זה לאמור? השם אומר למשה כדי שיגיד את זה לעם, לאמור לעם, כן? ואתה תדבר אל בני ישראל לאמור, אך, אך זה רק, את שבתותיי תשמורו, כי אות היא ביני וביניכם לדורותיכם, לכל הדורות. זה הסימן שמקשר אותך אליי. לדעת, לא להאמין, לדעת, כי אני השם מקדשכם, שאני בחרתי אתכם והפכתי אתכם לעם קדוש. אתה רוצה להיות קדוש? תנאי מספר אחד, תשמור את שבתותיי. אתה לא שומר שבת, לא קדוש ולא כלום. ושמרתם את השבת, כי קודש היא לכם. מחלליה, אחד שהופך את שבת ליום חול, מות יומת, מות בעולם הזה, יומת לחיי הנצח. התורה שבעל פה מסבירה. כי כל העושה במלאכה, ונחרטה הנפש ההיא מקרב המאה. כל בן אדם מבעיר אש בשבת, כותב, תופר, זורע, מעשן זה אש, זורע, קוצר, כל הדברים. יש 39 מלאכות, חצי מהם לא נוגעות לנו. אנחנו לא חקלאים, אנחנו לא שוחטים בהמות וזה. חצי מזה לא נוגע לנו. בערך 15-20 יש דברים שאסור לעשות וזהו. אבל תשמעו מה כתוב כאן. מי שעושה מלאכה בשבת, הקדוש ברוך הוא קורט את הנשמה שלו מעם ישראל. שמעתם? לא את הגוף. הגוף במלא כולנו נמות. עוד 10, עוד 20, זה לא ביג דיל. קורטים את הנשמה מחיי הנצח. הגמרא אומרת, אין לו חלק לעולם הבא. מאבד את חלקו. הרמב״ם כותב, נחרט ועובד מחיי הנצח. יש לכם בכלל הבנה מה המחיר שבן אדם מחלל שבת הולך לשלם על הטיפשות הזאת? לנסוע קצת, לעשן, צחק קצת, אני יודע מה, ללכת לעבודה, לעבוד איזה משמרת. מישהו מכם פעם, אי פעם הבין מה המחיר עכשיו שגודל לו בחשבון בנק שלו, המינוס הולך וגודל כל רגע ורגע? הרי בסוף חייבים לשלם את זה עד הפרוטה האחרונה. תראו מה כתוב. ששת ימים יעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון, קודש להשם, כל העושה מלאכה ביום השבת מות יומת. אפילו על רוצח לא נאמר כאלה דברים. העונש של רוצח בתורה הוא פחות חמור מהעונש של מחלל שבת. מחלל שבת מוצאים אותו להורג במוות הכי קטלני שיש בעולם, שזה הוצאה להורג בסקילה. לא רוצה אפילו להתחיל לתאר לכם מה זה, אתם תתעלפו פה כולכם. ורוצח, הורגים אותו בסייף, שנייה וזהו, הוא לא מרגיש כלום. נותנים לו לשתות יין, הוא ככה דיזי, הופ, גומרים אותו ונגמר הסיפור. מחלל שבת זה ביזיון שאין דוגמתו. איך היו מוצאים? וכמעט ולא היה מעולם. פעם ב-70 שנה הוציאו מישהו, לאף אחד לא עיס לחלל שבת. עד לפני 200 שנה, כמעט לא היה חילוני אחד בעולם. רק בתקופת משה מנדלסון באירופה, התחילו האשכנזים להפך לאט לאט למודרניים וללכת לאוניברסיטאות באירופה. מנדלסון עצמו שהלך לאוניברסיטה הראשון באירופה, כל הבנים שלו התחתנו עם גויות תוך 10-20 שנה והתנצרו. הרצל עצמו, הרצל חוזה המדינה היהודית, הרצל המנהיג של הציונות לפני 110 שנים, נולד לו בן, קרא לו הנס. סירב לעשות לבן שלו ברית מילה, עד שהוא התאבד מג'ורג' וושינגטון ברידג', קפץ ומת, כמו שהתורה אומרת, מי שאין לו ברית אין לו ברכה בחיים. מה קרה לו בסוף? בקריסמס הוא היה מדליק עץ בבית, ההורים של אשתו התחננו אליו, לפחות ברית תעשה לילד. שהנס התחתן עם גויה, שלחו לו אנשי התנועה הציונית מכתב חריף, ביישת וביזית את שמו של אביך. כתב להם הנס, צבועים שכמותכם, כואב לכם שהתחתנתי עם נוצריה, אבא שלי חגג בבית את חגי הנוצרים, שלח אותי ללמוד בכנסייה, בכנסייה הקתולית חינכו אותי, אבא שלי שלח מכתב לקומר, לאפיפיור הראשי באירופה, תן לי זמן, אל תהרגו את היהודים, תרדו מהאנטישמיות, תנו לי זמן, אני אעביר את כל ירדי ישראל לנצרות,
ובכך תימנע אנטישמיות. מי שלא מאמין, זכותכם, תקנו את הספר של הרצל בכל מקום שאתם רוצים, מדינת היהודים, אלטנוילנד, ותקראו שם אם אני משקר או לא, מילה במילה אני מצטט לכם. שם ציטוט של המכתב שלו, לראש הנוצרים, תן לי זמן לנצר את כל היהודים. ועד לרגע זה התמונה שלו תלויה בכנסת, כשביבי מדבר מאחוריו הוא תלוי. כל מדינה נורמלית שהתברר הבלוף הגדול, מה שלימדו אותנו בבית ספר, האנשים היו הולכים ושורפים את התמונה הזאת. לא היו משאירים אותה רגע, מה הוא רצה להעביר את כולנו להיות נוצרים? מי הוא בכלל? מה זה? למה נותנים לו פרסים? קוראים רחובות על שמו? אף אחד לא יודע את האמת. לעומת זאת, כל גדולי ישראל, רמח"ל, ארי, אף אחד לא מכיר מי הם בבתי ספר. רק הרב הרחיד שמכירים אותו החילונים זה הרמב״ם. למה מכירים את הרמב״ם? כי הרמב״ם, חוץ מזה שהיה רב ענק, היה רופא. על זה נותנים לו כבוד. לא זה שהיה חרדי, שהניח תפילין ושמר שבת. על זה שהיה גדול הרופאים. והיה מתמטיקאי ואסטרונום ופילוסוף, על זה זוגדים לו, בית חולים רמב״ם, בית ספר רמב״ם, רחוב רמב״ם. לא זה שהיה לו זקן ותרבוש כמו של הרב עובדיה, אם הרי יראו תמונה של הרמב״ם בבתי ספר, ישרפו את הבית ספר. מה? על זה אתם קוראים את הבית ספר? זה כמו הרב עובדיה, נראה ככה? רק הם לא יודעים, לא מראים להם את זה. יודעים, תהיה התקוממות. הבנתם? בואו נסיים בזה, תשמעו טוב. ואתה תדבר את בני ישראל לאמור את שבתותיי תשמרו כי אותי בני וביניכם. ושמרתם את השבת מחללי עמות יומד. כל העושה במלאכה נכרתה הנפש ההיא מקרב המאה. ששת ימים תעשה מלאכתך ויום השביעי שבת. כל העושה מלאכה עמות יומד. ושמרו בני ישראל את השבת. שימו לב למשפט הזה, זה מה שאומרים בקידוש. זה מה שקראתי היום בקידוש. ושמרו בני ישראל את השבת. לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. מי מבין את הביטוי הזה ברית עולם? ברית לנצח. מיליארדים של שנים זה לא התחלה של נצח. זה מה שיקשר אותנו בעולם הנצח לקדוש ברוך הוא. זה הכרטיס שלך לחיי הנצח. התורה אומרת, שימו לב, אנשים לא יודעים את זה. התורה אומרת, אם תיקח את כל התענוגות של כל האנשים מבריאת העולם ועד לרגע זה, כל המיליארדים שחיו פה, כל מה שאין להם, כסף, כבוד, ספורט, נשים, טיולים, אומנות, מה שאתה רוצה, מוסיקה, תחבר את כל התענוגות של כל האנשים בכדור הארץ, כל הדורות ביחד, לא ישווה לשכר של יהודי אחד שומר מצוות שעה אחת בעולם הבא. כל התענוגות של כל כדור הארץ ביחד, של כל האנשים, של 70 שנה, הכל ביחד, לא ישווה לעונג הרוחני שהנשמה יהיה לה בגן עדן, בעולמות הרוחניים. אין מילים לתאר את הזה. הגמרא שואלת, למה הקדוש ברוך הוא לא מתאר מה הולך שם? מה חז"ל אומרים? זה כמו להגיד לאדם עיוור מה זה צבע כחול. נולד עיוור. אתה אומר לו, תשמע, מוישלה, כחול זה דומה לים. מה זה ים? זה דומה לשמיים, מרגיע. מה זה שמיים? זה דומה לירוק. מה זה ירוק? לעולם לא תוכל להסביר לעיוור מה זה כחול. אין. הוא לא יכול לקלוט. זה לא מופיע לו בתוך המחשב. זה כמו מחשב שיש לו אנגלית, אתה מנסה להדפיס בעברית. הוא לא מבין. לא יעזור. מיליון שנה זה לא יעזור. אנחנו לא יכולים להבין, כל עוד אנחנו בתוך גוף, הנשמה היא בתוך גוף, אדם לא יכול להבין מה זה העונג הזה שהקדוש ברוך הוא הבטיח. אבל הקדוש ברוך הוא זה לא חבר כנסת, שהוא מבטיח ומקיים. אני אל האמת והצדק, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד, משלם לרשע כמפעלו, משלם לצדיק כמפעלו, שומר השם את כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד. רשע זה לא אחד רע, רשע זה נשיא האוניברסיטה, זה ראש הממשלה, זה ראש השופטים, זה מנתח לב. רשע פירושו אחד שלא שומר את חוקי התורה, לא אדם רע, מאוד נחמד, מאוד מנומס, עדיף, שלום, בוקר טוב אדוני, בבקשה, כנס, נטפל בך, תביאו, תקראו לאחות, הכל 100%. רשע גמור, למה מחלל שבת? רשע זה לא רע, זה טעות מאוד נפוצה.
רשע פירושו עובר במזיד על חוקי הבורא. מורד בבורא עולם כל שנייה בחיים שלו. הבורא עולם נותן לו חמצן, לוקח את החמצן, משתמש בזה נגדו. נותן לו מים לשתות, שותה מים, מתחזק, הולך מורד נגדו. נותן לו אוכל, יושב, נהנה, מקייף, עכשיו שיתחזק, הולך נגדו. נותן לו אפשרות לעשות ככה, ליהנות מיחסי מין, מה עושה? הולך עושה עבירות. אבל אמרת לך, אסור. יש לך אישה, מותר, לא לבגוד, יש דרכים. לא מעניין אותו, עושה משהו כמו בעל חיים. איש הישר בעיניו יעשה, אל תגיד לי מה לעשות. תן לי חמצן ושתוק. תן לי מים ושתוק. תן לי אוכל ושתוק. תן לי בית ושתוק. תן לי אישה ושתוק. תן לי ילדים ושתוק. תן לי כסף, לא מספיק, שתוק. עד שקורה אסון, בא לבית הכנסת, ככה בפרוכת. פעם בא אליי אחד, יש לי בית כנסת בבית. זמן לשבת, ישר אני רואה, הוא בא נדבק בפרוכת כמו מגנט. אז אני בא אליו, אני אומר לו, אתה שומע את הצעקות? הוא אומר לי, איזה צעקות? שקט פה במונסי. אני אומר לו, אתה לא שומע את הצעקות? צריכות נוראיות. הוא אומר לי, נו, נו, אל תמתח אותי, מה? אני אומר לו, התורה צורחת, don't kiss me, listen to me. עזוב אותנו מהנשיקות. אחד בא לאשתו, אומר לה, שר עלה, אני מת עלייך, איזה אישה, פזך. בום! על הרצפה היא ככה מפורקת. אוי, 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 ככה התנפח לי. מה קרה? אני אוהב אותך, מה? אז למה אתה מרביץ? הצבנו אותי בעבודה. אתה מביא לה אחר כך פרחים. עוד יום, עוד יומיים, שלושה. כמה זמן תחזיק איתו מעמד? בם, נשק את הכותל, שם פתקים, נשק את הקשם, תהילים בגרביים, בזמן שהולך לחלל שבת במגרשים. עד מתי הבלוף הזה יימשך? הקדוש ברוך הוא אומר, הוגעתם את השם בדבריכם. הנני משפט אותך, על אומרך לא חטאתי. על זה שאתם אומרים, אני צדיק, למרות שאתם מלאים בקופת שרצים, השם אומר לנו, על זה העונש יותר גדול מהעבירה עצמה. על החוצפה שבאה אחר כך. לא רק שלא שובר את ליבו בתשובה ומבקש סליחה ומתבייש, עוד בא אומר לרב, אני יותר דתי ממך. אני מה, אתם כולכם גנבים, אתם כולכם ככה, אתם ככה, אתם זה. יש לו כבר דרשות, מוכן. די, עד מתי תמשוך את הבלוף הזה? שימו לב, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם. ביני, בין מי? בין אוהדי ביתר לאוהדי מכבי? בין מי הברית בו? ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. כי ששת ימים עשה השם את השמיים וכו'. שומעים? ויתן אל משה כחלותו לדבר איתו בהר סיני, שני לוחות העדות, לוחות אבן כתובים באצבע אלוהים. מי לא מזדעזע שקורא את המילים, האלה? אם יש כאן מישהו שראה את כל מה שיראיתי עד עכשיו ולא נשרף לו בלב המצפון, שילך יבדוק טוב טוב אם הוא משורשי עם ישראל, כי זה לא יכול להיות שיהודי יראה כזה דבר, שבורא עולם נתן לעם ישראל כזה דבר וזה לא שורף לו בלב. אם הוא יהיה שומר שבת מחר או לא, זה כבר בחירה שלו, אף אחד לא יבוא אליו עם אקדח להגיד לו. אבל עכשיו שלשמוע איזה והלב של הבן אדם לא נשרף והוא לא רועדות לו הידיים, איך ייתכן כזה דבר? מה, אני קראתי לכם מכתב מאיזה חבר כנסת? מאיזה פילוסוף ביוון? מה קראתי לכם? שייקספיר? קראתי לכם את אבא שלנו בשמיים. בורא עולם שבחר אותנו מכל העמים ונתן לנו כרטיס לחיי נצח. ומה עושים? עושים טובה שמוכנים אפילו לשמוע. ואז מה כתוב? ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי. הנה עוד מקור. תראו כמה פעמים. קודש, שבת שבתון, כל העושה בו מלאכה יומת. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. יש איזה אחד אמר לי, כבוד הרב, אני לא מדליק אש בשבת. אני רק מדליק חשמל. מי אמר שחשמל זה אש? אמרתי לו, תראה, יש לי שני דרכים להוכיח לך שזה אש. בדרך המקובלת או בדרך הקצרה. מה אתה מעדיף? אומר בדרך הקצרה. אמרתי לו, טוב, זה ייקח 20 שניות. אומר, מתאים. אמרתי לו, אתה מנורה, אתה רואה? אתה תחזיק את המנורה 20 שניות. אם אתה עולה באש, אני צדקתי. אם לא, אני נהיה חילוני, מזמין אותך לחזיר ביום כיפור במקדונל. איך אני? אם עלית באש כולך מהמנורה, אז סימן שזה אש. ואם לא, אז זה לא. מה אתה מתחכם? אין לבאר שום אנרגיה.
שום גופי חימום, שום דברים כאלה שמדליקים אש. גמרנו, מכונית. אדם מניע את המכונית שלו בשבת, זה כמו מיליון סיגריות. הוא דואג לא לעשן בשבת ונוסע לדודים. אני לא מעשן בשבת. טיפש, ההנאה של האוטו זה 50,000 קופסאות סיגריות. וכל לחיצה על הגז עוד 100,000 סיגריות. אתם יודעים כמה אש יש בתוך המנוע? מה אתה דואג על סיגריות, על כוס קפה, אם אתה עושה, קורא לגוי, בוא נה, בוא נה, יש לי גוי סיני, עובד, תאילנדי, בוא בוא תדליק לי את האש, אני רוצה קפה. מה זה השטיות האלה? או שאתה שומר ואתה שומע בכל בורא עולם, או לא. עכשיו יש כאלה אומרים, שמע, הסיגריות הורגות אותי, קשה לי לשמור. אז אני שואל אותו, יום כיפור, אתה צם, אתה שומר, אומר, כיפור, בטח, מה עשית אותי, גוי? אומר לו, טיפש, כיפור זה הרבה פחות משבת. שבת יותר חשוב מכיפור. העונש על מחלל שבת יותר גרוע ממחלל כיפור. כיפור זה מתנה לנו לחזור בתשובה, יום של הזדמנויות, איך אומרים, עסקת חבילה. יאללה, מדברים, מתחננים, בוכים, השם מוחק חלק מהעבירות. שבת אותי ביני וביניכם. בשבת יש שבעה עולים, כיפור רק שישה עולים. יום טוב חמישה עולים. ראש חודש, חול המועד, ארבעה עולים. יום רגיל שלושה עולים, הכל לפי קדושת היום. שבת שבעה עולים, הכי גבוה. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, הלכה בשולחן ערוך, בואו תראו. שלא תגידו שאני אכבאתי ממכם אינפורמציה. מה כתוב? אני מדלג, את השאר אתם יכולים לראות בהרצאה שלי של שבת באינטרנט. המחלל שבת הוא בסקילה כעובד כוכבים, כמו אחד שמשתחווה לבודה. ככה כתוב. כי אותי ביני וביניכם לדעת כי אני השם וכולי. שומעים? כל המחלל את השבת כאילו כפר בכל התורה כולה. כשהוא מחלל שבת, הלא נכרתת נפשו מארץ החיים, מחיי הנצח. וכמה צרות גדולות מוכנות להיפתח לפניו עבור זה. רמב״ם, עיקר בידינו, זה פרינסיפל, זה אחד מעיקרי היהדות, שמחלל שבת הרי הוא כעובד לכוכבים לכל דבר, כמו סיני בסין, שמעמיד פסל עכשיו על השולחן ועושה ככה ומנשק לפסל את הרגליים ושם שם קצת פרחים ודולרים, ככה זה מחלל שבת בעיני השם. אותו דבר כמו הסיני או ההודי שמשתחווה לבודה שלו. והמחלל שבת אומר, מה אתה משווה אותי להודי הזה? אתה מה? במקדשים שלהם עם כל האלילים? חס וחלילה, אני הייתי בהודו, שם עושים את המקדשים עם דלת נמוכה, שכל מי שנכנס אוטומטית כבר השתחווה לפסל. אז מה עושים הישראלים? כולם נכנסים ברוורס. אז אני נכנסתי ברוורס, בסוף מה הרווחתי מזה? אני במילא עובד אלילים בעיני השם. כל כך יצאתי ברוורס, ההודים כעסו שאני נכנס ברוורס. אני לי חבר אחד כזה. אומר, אני בהודו פעם רציתי לראות את כל הפסלים מזהב. ראיתי שאיך שאתה, איך שאתה נכנס, אתה כבר משתחווה. אז היינו נכנסים ברוורס כולנו, הם היו משתגעים. אז אמרתי לו, טיפש, אתה מחלל שבת זה הרבה יותר גרוע. רק הוא לא יודע. המחלל שבת הרי הוא כעובד עבודה זרה, ושניהם כגויים לכל דבר. שומעים? מי רוצה להגיע לשמיים והשם יגיד לו, אתה לא שייך לעם שלי, אתה גוי. מי הבן אדם הזה שהוא כזה גאון שרוצה להגיע למצב הזה? ומה כתוב כאן? תראו, אני מדלג הרבה כי אין לי הרבה זמן, אבל הוא אומר ככה, תשמעו טוב, ישראל שהוא עובד עבודה זרה, יהודי שמשתחווה לאלילים, או המחלל שבת, תמיד זה הולך ביחד, שני העבירות האלה. אין מקבלים ממנו קורבן כלל, אפילו עולה שמקבלים אותה מן הגוי, אין מקבלים מן המשומד הזה, רמב״ם. אבל אם היה משומד לשאר עבירות, מקבלים ממנו קורבן, כדי שיחזור בתשובה. אבל אם הוא מחלל שבת, גמרנו. פירוש, בא עכשיו ערבי מהחמאס, נולדה לו בת, בזמן שהיה בית המקדש. תדמיינו עכשיו שיש בית מקדש. בא רוצח, אחמד יסין, ימח שמו. מביא עכשיו קורבן, אומר, אני רוצה להודות לאללה, בבית מקדש שלכם, שנתן לי בת. קבלים ממנו. בא איציק, אחלה גבר חילוני מהשכונה, או אהרון ברק, נשיא הפקולטה למשפטים, וגם כן הביא קורבן. אומר לרב, כבוד הרב, אני עושה כבוד לדת, נולדה לי נכדה, אני רוצה להביא קורבן. אסור קבל ממנו. הלכה. הערבים מקבלים. סיני מסין מקבלים. ממנו לא מקבלים. תראו, הלכה, אני לא קורא, אני לא קורא לכם מפורש. רמב״ם, כתב יד תימני, בכתב יד זה נמצא. כתב יד.
של הרמב״ם, שומעים לפני 900 שנה, מוטב לו לאדם להיקרא שוטה, שוטה זה שוטה בטט, כל ימיו, ולא... לא, לא, לא. יש תקופה שהוא עודד את יהודי תימן. מוטב לו לאדם להיקרא שוטה כל ימיו, ולא להיות שעה אחת רשע לפני המקום. אתם מכירים את האנשים המסכנים האלה שמסתובבים בשכונה והילדים רצים אחריהם וכולם מושכים להם בבגדים והוא הולך ככה עם הסקיות שלו הומלס וכל הילדים רצים מסביבו וצוחקים עליו? אתם מכירים את השוטים האלה? כשאני הייתי ילד באבונותינו הרבים היה אחד כזה בשכונה. היה מופיע עם הסקיות וכולם היו צועקים, הנה הוא הגיע, והילדים רצים אחריו, תעשה ככה, תעשה ככה, ומסכן וכולם צוחקים. וילדים הם לפעמים אכזרים בלי להרגיש. והוא היה, כולם צוחקים עליו. תראו מה כתוב, מוטב לו להיות כמו המסכן ההוא שתיארתי, 70 שנה כל החיים, ולא להיות שעה אחת רשע לפני הקדוש ברוך הוא. הכוונה לא שומר מצוות. כמה אדם מפסיד. שומעים? בואו רק נסיים, הנה המלאכות שאסורות בשבת, יש את זה בהרצאה שלי, נדלג על זה, זה ייקח הרבה זמן. מחלל שבת בפרסיה שלא באונס, הכוונה לא שיצמידו לו איזה אקדח לראש ואומרים לו, אם לא תחלל נהרוג אותך, אז הוא חייב לחלל, כן? פסול לעדות. למה הוא פסול לעדות? מה, הוא לא יכול להגיד אם מישהו רצח את מישהו? בגלל שהוא מחלל שבת, העדות שלו לא קבילה? התשובה היא, שימו לב טוב, אם על הנשמה שלו ועל הגוף שלו לא אכפת לו שהוא מחלל שבת ומסתכן במוות כל רגע ורגע, וגם ממוות רוחני נצחי, לא מזיז לו על עצמו, הוא יכול להעיד על בן אדם אחר שעל פי העדות שלו נוציא טעו להורג? על החיים של עצמו הוא לא חס. איך אפשר לסמוך על מילה שלו על בן אדם אחר? יכול להיות שהוא ירשיע אותו בשקר ויהרגו מישהו חף מפשע ולא מזיז לו. למה לא מזיז לו? כי על עצמו לא אכפת לו. מזהירים אותו, אומרים לו, אתה מחלל שבת, קורטים את הנשמה שלך לנצח. לא, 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 אתה לא רועד? מה הוא אומר? עזוב אותי, שאני אגיע לשם, אני אסתדר איתו כבר. מי אמר לך שתסתדר איתו? אולי בכלל, בכלל לא תסתדר איתו, כמו שכתוב בתורה. מה חשבת? שהקדוש ברוך הוא שקרן, שהוא כותב דברים סתם. המחלל שבת הוא מומר לכל התורה. המחלל שבת הוא נחרט ונבדל מעדת ישראל. כל המחלל את השבת הרי הוא כגוי לכל דבר. אין חוכמות. גוי עד הסוף, שימו לב. אם נוגע ביין, אוסרו. בא עכשיו מחלל שבת, נגיד שזה כוס יין. אני שותה עכשיו יין. הוא ככה, הזיז את זה. ככה הזיז את זה שנייה, או שמזג לי, אני לא יכול לשתות מזה, אסור. חייב לשפוך את זה לשירותים. זה בעיה עם כל הסיפור. רגע, רגע, לפני הבעיה. לא, למה הכבדת עליי, אני מתחיל לראות ואני הולך למות מחר, אבל... לא אני, התורה. אמרתי, הזהרתי לא להגיד אני. אני לא אמרתי כלום בלי... אני פה, עכשיו אני פה מפחד כבר. נכון, טוב מאוד, סימן שיש לך מצפון. אני פה, מזרב לדעת. התחלתי בלי עין רע לשים תפילין ופה שם. עכשיו אתה אומר, תשמע, אם לא שמעת שבת, חבל על כל זה. לא נכון, זה לא מה שאמרתי, זה אתה אמרת. לא, לא. קודם כל תקשיב טוב, קודם תקשיב טוב. יש אדם, הוא רוצח קבוע כל יום מישהו, ואונס אישה כל יום. זה התחביב שלו. אז תפסו אותו. עכשיו הוא אמר, אוקיי, תשמעו, תנו לי צ'אנס, אני יותר לא יאנוס יותר. ואני גם לא ארצח כל יום, אני ארצח רק פעם בשבוע. וזהו, וברח. ואחרי שנה תפסו אותו, באמת הוא רצח רק אחד בשבוע. עכשיו יש לו יותר עונש או פחות? פחות. במקום 360 איש בשנה לרצוח, הוא רצח רק 50. נכון, אבל אתה הבנת את הנקודה. נגיד שאמרו לו על כל רציחה זה $1,000 קנס, נגיד. אז עכשיו הוא עשה הרבה פחות. אתה התחלת להניח תפילין, כל יום שאתה מניח תפילין שכרך גדול מאוד. נאמר, התחלת לאכול כשר, כבר אתה... אני מנהל שבת ואני עולה על אוטו, כל השכר הזה עלה, אז אני רוצה כפי ישר להגיע. לא, אז אני אגיד לך משהו, תשמע. תראה, תשמע טוב, אתה צודק במה שאתה אומר וגם לא צודק. אם חלילה תיפטר מהעולם מחלל שבת, ייתכן שבאמת אתה יצא שכרך בהפסדך. אבל תדע לך שבזכות שאתה מניח תפילין, הגעת לפה. ובזכות...
אתה לא נותן לסיים, אתה לא נותן. אנשים לא מגיעים לפה סתם. זה או זכות אבות, או שעשית איזה מעשה גדול בחיים שלך, שפתחו לך פתח משמיים. למה? התורה אומרת שלא לכל יהודי יש זכות לראות את האמת. זה לא פרס. זה לא סתם. זה הרווחת את זה ביושר. זה עצם זה שמישהו שידל אותך והביא אותך ועזרו לך ושילמו עליך והסיעו אותך ולא יודע מה, כל אחד והסיפור שלו. איך אתה גם יודע? לפעמים אנשים מגיעים לפה ולא נכנסים הרצאה אחת. מה אתה רואה? שבכוח הקדוש ברוך הוא מונע מהם מלשמוע. לא מעוניין בהם, עד כדי כך. הרמב״ם כותב, שים לב, דברים נוראים. הרמב״ם כותב, העונש הקשה לו ביותר לאדם. שנועלים בפניו את דלתות התשובה. שומע? בוא אני אסביר לך איך זה עובד. אדם בן 20, רובכם צעירים פה. אדם בן 20, צ'אנס ראשון בחיים, נופל עליו היהודי הצדיק, שחר, שמי בקווינס, יש לך תפילין, אתה מתגלח בתר, יש לי מכונת גילוח בחינם, יש לי ציצית בשבילך, אולי תבוא לשיעור, יש איזה רב מחר מדבר. מתחיל לדבר איתו. עכשיו, הוא שומע אותו. הוא היהודי נחמד, הוא בא מכל הלב, אבל לא מתאים לו עכשיו. מה הדת עכשיו? מה לי ולזה? אומר לו, לא, תודה רבה, נותן לו כמה דיסקים, הוא נח, שם, זורק את הדיסקים בפח, נגמר. אם היה בא, והיה מתחיל ורואה את הדיסקים, ומיד מתחיל קצת לעשות, אפילו קצת, פתח לי פתח כפתחו של מחט, ואפתח לך כפתחו של אולם. ככה הקדוש ברוך הוא אומר, תעשה צעד, אני עוזר לך מאוד. אם היה בהזדמנות הראשונה שניתנה לו בחיים להתקרב להשם, השם היה עוזר לו 100% סייעתא דשמיא. 100% עזרה משמיים. שולחים לך שליחים, מזמינים אותך לשבת, הרב מסכים ללמוד איתך, נותנים לך דיסקים מעניינים, נותנים לך אתר אינטרנט מעניין, כל מיני דברים מדהימים. פתאום נותנים לך בשר כשר חצי מחיר, נתנו לך מכונה, הכל זה משמיים מגלגלים. למה? כי עשית את זה מיד בהזדמנות הראשונה. הזדמנות ראשונה לא קיבלת. הלכת, עברו שנתיים. כעבור שנתיים בא מישהו אחר, שליח אחר. עוד פעם מזמין אותך שיעור, בוא יש ספר טוב, רמח"ל, מסילת ישרים, תקרא. עוד פעם הייתה לך הזדמנות. אם עכשיו היית מקבל ומתחיל להשתנות, היית מקבל 90% סייעתא דשמיא, לא 100. 100 כבר הפסדת, לעולם לא יחזור. 90% השם יעזור לך. לא קיבלת, עוד שנה, 3, 4, 7 עברו, עוד פעם יש לך צ'אנס. ראית איזה תוכנית מעניינת, זה עורר אותך לתשובה, באת, שמעת איזה קלטת, קצת היה לך פרפורים בלב. אז עכשיו אתה אומר, מה לעשות, להתחיל לשמור שבת או לא? להתחיל לאכול כשר? כן, לא, קשה לי, לא. עזוב, לא מתאים. אם היית חוזר, 70% סייעתא דשמיא. לא חזרת, הלך ה-70%. עברו עוד כמה שנים, עוד פעם הזדמנות. הכרת איזה בחורה, היא אומרת לך, תשמע, אני רוצה להתחתן רק עם שומר שבת. לא מתאים לי, אתה 100% חילוני, גם אני לא דתייה. תראה, אני לובש את ג'ינס צמוד והכל, אבל כבר שבת אני שומרת. זה כל הזמן יש את המצבים האלה. אם תחזור, אני מוכנה לשקול. הזדמנות, גם עזרו לך משמיים, כל הסיטואציה הזאת. אמרת לא, אם היית חוזר, 50%. עד שמגיע מצב שעכשיו אתה רוצה. אומר, יאללה, ריבונו שלה, מספיק עם השטויות, נמאס לי. לא, הדרך שלי נכשלה בכל התחומים. לא נישואים מוצלחים, לא ילדים כמו שצריך, לא שום פרנסה, כל הזמן מיואש, מדוכה, איזה חיים אלה? בוא נצא, נו, בוא ננסה 3 חודשים לשמור מצוות, נראה איך יהיה. כבר אין סייעתא דשמיא. אתה לא יכול יומיים להחזיק. כי בלי עזרה מהקדוש ברוך הוא, אף אדם לא יכול ללכת נגד היצר הרע שלו. אין. זה הרמב״ם כותב. שסוגרים בפניו של האדם את דלתות התשובה. זה עכשיו הוא כבר מת לחזור ולא יכול. ואני אספר לך סיפור ובזה נסיים. פעם היה בחור אחד, אני אתן לך להגיב. היה בחור אחד, ארנולד, מסטטן איילנד. גדל להורים ישראלים, הוא נולד פה באמריקה, או שגדל פה באמריקה. שער צבע כתום, עגילים, קעקועים, טונות של ספרי בשערות, רזה כמו מקל, מסומם כבד. כל מה שאתה רק רוצה היה בו, באותו אחד. חודשים התחננו אליו, זה היה לפני 13 שנה המעשה הזה. חודשים התחננו אליו לבוא לסמינר. סמינר ראשון הוא נרשם, לא הופיע. לא הופיע, שבת מתחילה, אין איפה להשיג אותו, שבת כבר. סמינר שני נרשם כעבור 6 או 8 חודשים, לא הופיע. סמינר שלישי, אני החלטתי, אני נצמד אליו אישית, לא עוזב אותו.
ארנוד, שלא יהיה בעיות, תן לי חלק מהדברים שלך, אני אקח איתי באוטו. ניסיתי כל מיני עניינים לעזור לו, ליצר הרע שלו. אני נשבע לך, מילת גבר אני נותן לך, אני מגיע לסמינר, אתה לא צריך ללחוץ. גמרנו, פעמיים פישלתי, נשבע לך, אני כבר מכין את התיק, אני מוכן. תראה אותי עוד כמה שעות אני במלון. אני מסתכל בשעון, עוד 10 דקות שבת, אדון ארנולד לא הגיע. אני אוכל את הלב שלי כל השבת. אמרתי, הכל אני השם, הייתי צריך לקחת אותו בכוח. זה יצר הרע, מה לעשות? מוצאי שבת אני רואה נפלו הפנים של כל האנשים במלון. מה קרה? מה קרה? מצאו אותו, הוא יושב מת על הקורסה. נפטר באמצע, הוא עמד, היה לו תיק ארוז לסמינר, תיק. ומצאו אותו, יושב על הקורסה, מת. זה מעשה אחד שהיה, אני מעורב בו. יום אחד יש בחור, קוראים לו שרון חלי, הוא היה מנהל את ארגון שופר של הרב אמנון יצחק בברוקלין. היה לו משרד, הוא היה מנהל. יום אחד הוא אמר לי, יש איזה נהג אחד מונית בהר סיני טקסי. בברוקלין יש הר סיני קאר סרוויס. הוא אומר לי, קוראים לו מזרחי, הוא בערך בן 42-3, חי עם גויה שחורה בבית, חי איתה איזה שנתיים כבר בדירה, חבר וחברה, סוף סוף הסכים לבוא למונסי לשבת לישיבה. סוף סוף, אחרי חודשים שהשרון הזה עובד עליו. אומר לי, יש לך מקום לשבת? זה היום חמישי בלילה בישיבה, הוא שואל אותי. יעני, שיבוא אליך למחר. אני אומר, מה, יש לי ברירה? טוב, תבוא, שיבוא. אין, במצבים כאלה אין הרבה ברירות, שיבוא. נודיע לאשתי, נתארגן. מה אני רואה? אני רואה עוד מעט כבר שבת, והבנם לא הגיע. עכשיו, אין לי את הפרטים שלו. נתנו לו את הכתובת שלי, הוא אמור להגיע. ואני בא יום ראשון לישיבה, אני רואה את שרון חלי, אני אומר לו, הבחור שלך לא הגיע. הוא אומר לי, לא שמעת מה קרה, זה בכל הטלוויזיה. הוא אומר, הוא כבר הרז תיק, הוא עמד לצאת, הגויה תפסה סכין, תקע לו בלב, הרגה אותו. זה מה שאני מסביר פה לאנשים. מה אתה חושב? הקדוש ברוך הוא יישב 30 שנה, יחכה לך שתסכים לשמור שבת. אתה יודע כמה אנשים היה להם ובסוף רצו ובסוף נסגר? לא הצליחו ואיבדו את הכל. אל, האומר, אכתה ואשוב, אכתה ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אחד שאומר, אני עכשיו הייתי בסמינר, שמעתי את הדרשות, הוכיחו לי. כבר אמרו לי פה כמה אנשים במסדרון, שמע, סגרת עניין איתי, אין לי יותר ספקות, הכל ברור לי. נו, אז עכשיו מה יהיה מחר? מחר הוא יחזור לקווינס, ברוקלין, לעניינים שלו, הוא ישכח מהכל. אז מה אני אומר? עכשיו, לא מחר, עוד היום כבר תשתנה, פה במלון. כשאתה הולך לישון, כבר תגיד שמה ישראל, תיקח פה סידור, תקרא שמה ישראל דקה וחצי, ריבונו שלם, תעזור לי. קודם כל, תודה רבה לך שהבאת אותי לשמוע את דברי אלוקים חיים מהתורה, שבחיים לא הייתי שומע את זה במקום אחר. זה על זה אני כבר מודה לך מיליארדים של פעמים. ככה תתחיל. עכשיו כבר הבאת אותי עד לבאר, נתת לי קצת לשתות, תעזור לי עד הסוף. תביא לי, תעזור לי שאני לא ייפול. תן לי שיתקשרו אליי, תן לי דיסקים, תן לי להיכנס לוויבסייט, יש לי בוויבסייט 1,000 הרצאות בשבילך. אתה יכול ללמוד שנתיים רצוף מהבוקר עד הלילה, כל הנושאים שאי פעם חלמת. ומאוד מעניין, שזה המון צופים, סימן שזה מעניין. זה הכל בידך, עכשיו תגיב את מה שרצית להגיב. אלוהים הרחיקה לאברהם, אם אני זוכר אותו, אברהם נולד בשנת 1948. נכון, מבריאת העולם. אלוהים חיכה לו 1900. היית בכמה דרשות, אני רואה, בסדר. היית כבר בכמה דרשות. חיכה לו את כל הזמן הזה לבן אדם היחיד הזה שהתחיל את כל המוניתאיזם, קוראים לזה, ואת היהודי היחיד בעולם, העברי, אברהם העברי, שמעבר לחודש ימי. למה שהוא לא יחכה לנו? למה שאני בא עכשיו פה להרצאה הזאת? תתחזק קצת, תיקח על עצמי משהו קטן, שנה הבאה, שנתיים יבוא עוד פעם, למה אתה אומר? קודם כל... למה אתה חווה בצורה כזאת שאני מפחיד אותי? לא, לא. אתה רואה את הבן אדם ההוא? אני אומר לך מה, אני לא... אתה לא מבין, אני רק אומר לך... אני אומר לך מה כתוב. תגיד לי, שווה לקחת את הסיכון? הרי אני לא בורא עולם, ואני לא נותן חיים ומוות. ואני לא יודע מה יהיה איתי עוד דקה, אני ודאי לא יכול להגיד לך, תישן בשקט, יש 20 שנה. אני לא יכול. הוא מסתכל עליי בתור יהודי, חביב האדם הנברא בצלם. כן, כן, בסדר. אם אני רוצה להתקרב, תראה לי את היופי שבדם. כן, קודם כל עשיתי את זה 3 שעות. עכשיו אני 15 דקות נכנסתי למידת הדין. עד עכשיו מה היה בסמינר?
רק מוצי פוצי, תראה איזה יופי. עכשיו צריכים לתת לילד גם איזה פליק, הוא לא מתעורר. זה בטח שזה יעזור. אני אומר לך מניסיון של 17 שנה, אם אנשים לא רואים את מה שהראיתי על שבת, כמעט ואין סיכוי שיהיו שומרי שבת. ואחרי שרואים את זה, מיד משתנים, מיד על המקום, חד וחלק, 17 שנה ניסיון. אני אומר לך, מה, אין חכם כבעל ניסיון. ואני אומר לך את האמת, אני לא הייתי פה אם לא הייתי קורא את הדברים האלה. היום אתה רואה אותי מדבר פה, גם אני יום אחד יראו לי את הדברים האלה. ואם לא, מי יודע איפה הייתי היום? ואני אומר לך את זה היום, שמע מה אני אומר לך. היום זה הזמן, ואני אגיד לך גם למה. נגיד שאלוקים נותן לך תעודת ביטוח עד גיל 80. נגיד, הוא בא לך היום בלילה, אומר לך, אל תדאג, אתה עד 80 לא תמות. עכשיו, מה זה שייך? כל יום שאתה חי בלי מצוות, ההפסד שלך הוא נטו. נגיד שבגיל 50 תחזור בתשובה. מה עם 50 שנה שכל יום יכולת להרוויח 100 מיליון מצוות? זה לא יחזור. זה לא יחזור. אחד אומר לאבא שלו, אבא, בגיל 50 תעיר אותי, אני אלך לעבודה. בגיל 50. מה עד גיל 50 תעשה? עכשיו יש לך זמן, אתה חזק, יכול לבוא לישיבה, לבוא לשבת, ללמוד, תבוא ימי ראשון, תבוא שבוע לישיבה. תבוא, תראה מה זה תורה, תבוא, תראה מה זה קדושה. תבוא, תראה חבורה של צדיקים, איזה עבודת השם יש להם. תקבל רושם, תחזור חזרה, אבל לפחות תקבל, איך אומרים, תירונות קטנה. לראות מה זה. רק תיכנס בישיבה, הראה לך דמעות. אתה יודע, הגויים הקוריאנים, ראיתם במבט לחדשות? שמתי את זה אצלי בפייסבוק, בפייג'. באו גויים קוריאנים לישיבת פונוביץ'. ראו 1,000 תלמידים, לומדים עם גמרא, הם היו רועדים. רועדים מהתרגשות, הגויים הקוריאנים. אומרים להם, למה אתם מתרגשים? אומרים, העם הזה זה משהו מדהים. תראה איזה חוכמה, יש להם ספר מבורא עולם. בכל קוריאה לומדים גמרא, בכל בית ספר. ואצלנו בארץ, ליבה, שמיבה, העיקר לא תורה. אם רוצים לדעת איך יכול להיות 200 מכל הפרסי נובל הם יהודים. מה יש במוח שלכם שהוא יותר טוב מהמוח שלנו? זה אני הייתי עונה להם בשנייה, הם לא היו צריכים לטוס לארץ, הייתי חוסך להם. כתוב בתורה, והיית שם למשל ולשנינה. כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל שאתם עם מבורך בכל התחומים, גם בפרנסה, גם בהכל. יש שאלות לפני שמסיימים והולכים לפיצה? כן. שאלות, שאלות. שאלות. יש פה סתירה שלא הבנתי. אוקיי, בבקשה. אלוהים בא לאברהם, ליצחק, הוא אמר ירבה את זרעך ככוכבי השמיים. אבל בפסוק הבא... הבנתי את השאלה, הבנתי. הוא אומר לך שהוא במיוט. הבנתי, הבנתי. ועכשיו אמרת שיש טריליונים של כוכבים. בתורה כתוב שהשם אמר להשם, ארבע הרבה את זרעך ככוכבי השמיים וככל אשר על שפת הים. שואל ידידנו היקר, אבל במקום אחר כתוב, כי אתם המעט מכל העמים. א', כל מה שיצא מאברהם זה כמעט כל העולם. כל אזור סין, תאילנד, הודים, כולם זרעו של אברהם. כל הערבים בעולם יצאו מאברהם והגר. הייתה לו אישה כתורה, תקשיבו טוב, הייתה לו אישה כתורה, היה לו איתה 7 ילדים, הוא שלח אותם למזרח ונתן להם מתנות. חז"ל אומרים, כוחות הכישוף. כל הודו, סין, כל אלה צאצאים שלו. אל תשכחו היום באמת קשה, היום מאוד, מאוד קשה לדעת על הגויים מאיזה עם הם שייכים. אתה לא יכול לדעת, זה עמלק, זה כנעני, אי אפשר לדעת. כי היה מלך שקראו לו סנחריב, הוא בלבל את כל האומות. אבל מאברהם יצאו מיליארדים, זה אין ספק. חוץ מזה, בוא אני אגיד לך עוד משהו. כל מה שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, הכל בתנאי. אם תלכו בחוקותיי ושמרתם את מצוותיי ועשיתם אותם, לא להיות דתי בלב. יש אחד אומר לי, אני דתי בלב, עזוב אותי בלב, מעשים, ועשיתם אותם כתוב. אז אני הרביתי ברכה והרבה את זרעכם, וחרב לא תעבור בארצכם, ונתתי ברכה בארץ, ומלא מלא ברכות. ומה כתוב אחר כך? ואם לא תלכו בחוקותיי, וחרב תעבור בארצכם, וכללה בארץ, ואנשים עקרות, וכל מיני בעיות. אז התורה אומרת לך, זה הדרך להתרבות וזה, וזה הדרך השם ירחם לי להתמעט. הברכה היא חלה עלינו. זה כמו אדם שהביזנס שלו מניב לו מיליונים, אבל הוא נרקומן.
הולך לו $1,000 על סמים ביום, אז לא נשאר לו כלום בסוף החודש. אומרים לו, מה, איזה ביזנס מכרי זהב יש לך? מה קורה? אומר, כן, יש לי איזה אחד מקנדה, אומר לי, אני רוצה לבוא מקנדה אליך למונסי, באוטו. אמרתי לו, מה באוטו? עכשיו זה 8 שעות נסיעה, תבוא במטוס. אומר לי, לא, אל תדאג, יש לי פרארי, תוך 4-5 שעות אני אצלך. Don't worry, אומר לי. מדברים, מתברר שזה אחד שמרוויח $120,000 בחודש, בלי לעבוד. הוא בפירמידה, יש לו פירמידה, הוא מעל הפירמידה, באים לו כספים מכל הכיוונים. אז פתאום הוא אומר לי בטלפון, אז אמרתי לו, מה אתה בדיוק רוצה לדבר איתי? הוא אומר לי, תשמע, אני מכור לקוקאין כבר 30 שנה, הוא אומר לי. אני חייב כבר לצאת מזה, זה לא צחוק וזה, אז פתאום הוא אומר לי, God has been good to me, אומר. He gave me so much money that I can afford the best stuff. אומר לי, הטיפש הזה. אומר לי, השם היה כל כך טוב אליי, הוא נתן לי הרבה פרנסה שיכולתי להרשות לעצמי לקנות קוקאין משובח. הוא התכוון להגיד שאני לא מת, כבר הייתי צריך להיות מת, אבל בגלל שאני קונה במאות דולרים כל יום את החומר הכי משובח, אז אני עוד חי. הבנת מה הנקודה? השם נתן לבן אדם ברכה, והברכה שלו הולכת על הקוקאין. הברכה שלו הולכת על זנות, על שטויות, על מריבות, על גירושין פעם אחת, גירושין פעם שנייה, אותו דבר עם ישראל. ברכה יש, אבל מתבוללים עם הגויים. כל יום בניו יורק, רגע, תן לי לזכור מה זה היה, 30, כל יום בניו יורק, 30 יהודים מתחתנים עם גויים כל יום בניו יורק, רק בניו יורק אלון, כל יום. אתה יודע למה זה? לא בשביל הניירות? לא, לא. חתונות אמיתיות באולם. באולם. אתה יודע למה זה? אני יכולתי למנוע לפחות חצי מזה לבד. הבעיה שאין לי תקציב. ואין לי תקציב. כמה פעמים כבר נפגשתי עם מיליארדרים. מיליארדרים, לא מיליונרים. יש להם מיליארד ומעלה. ישבתי איתם, גמרו עליי תעלל, דולר לא נתנו לי. אם היו נותנים לי דוגמה, רק מיליון אחד. כבר הייתי מגיע למיליון אמריקאים פה בניו יורק, יהודים שאין להם מושג למה הם חיים בכלל. אז חצי מהם לא היו מתחתנים עם גויות. איזה בן אדם יראה את הדיסק הזה, תורה ומדע 4 שעות, וילך להתחתן עם גויה? זה נדיר מאוד. רוב האנשים לא יודעים מה זה. עשיתי הרצאה על נישואי תערובת, חצי מהקהל קם ברח בוכה. לא יכלו להישאר בהרצאה. כי כולם עומדים להתחתן עוד מעט עם גוי או גויה. הם לא יכלו לראות את מה שאני מראה על המסך. יצאו בוכים, ראיתי בחורות קמות, ולמחרת היה מהומות בפייסבוק. במקום להאשים את עצמם, האשימו אותי, שאני מראה להם את האמת. כאילו מה, איך זה יכול להיות, מה, השם לא רוצה שנתחתן עם הגויים, כי הם לא יכלו לקבל את זה, הם פתאום הבינו למה הם נכנסו. אפשר היה למנוע את זה, ואני רוצה משפט אחרון להיום, אני יודע שזה כואב, אבל תראו מה זה. הוא אומר ככה, אם יש בבית הכנסת 10 יהודים, 9 שומרי שבת ואחד ישן, נרדם, נוחר, צריכים 10 למניין, אפשר להגיד קדיש או לא? אפשר. הישן משלים מניין, מחלל שבת, חילוני, מסורתי, מנשק את המזוזה 30 פעם בשנה, בשעה, נותן צדקות, אוכל כשר, מניח תפילין, אני יודע מה שאתה רוצה, מתנדב, מחלק אוכל לעניים, אבל מחלל שבת לא משלים מניין. אי אפשר לקלול אותו ב10, כי הרי הוא כגוי לכל דבר. תקשיב טוב. בוא תשלים מניין. עצור. תראה, אני במו עיניי ראיתי רבנים שמארחים ישראלים עם גויה בליל הסדר אצלם בבית. אז מה זה אומר? שזה מותר? לא. אז עכשיו, אתה אמרת, יש כאלה, אין להם עניין, קוראים לאנשים ברחוב. אני אגיד לך על מה הם מסתמכים. הם מסתמכים שאותו חילוני שהם קוראים לו, או נולד בסיביר, או ברוסיה, והוא מעולם לא שמע על יהדות, אז הוא נקרא תינוק שנשבע, או שהוא מהקיבוץ. או שהוא מהקיבוץ. אני אגיד לך מה, תשמע. תשמע טוב. כל פוסק הלכות, הרב אלישיב, הרב עובדיה, הרב קניאבסקי, הרב ווזנר, הרב בן ציון אבא שאול, כל גדולי הדור, אשכנזים, ספרדים, חסידים, בלי יוצא מן הכלל, כל ספרי ההלכה שנכתבו בדור שלנו, כמובן הם מבוססים על הספרים הקדומים, כולם חד משמעית כותבים, מחלל
שבת אינו מצטרף למניין. בטור 11 אפשר, מצווה להביא אותו. להשלים לעשרה אי אפשר. אי אפשר להגיד קדיש, אי אפשר לתת לו להתפלל להיות שליח ציבור. אבא שלו נפטר, הוא לא יכול להתפלל. הוא יכול למנות מישהו שיתפלל בשבילו. מישהו שיגיד קדיש על אבא שלו, כי הוא לא שומר שבת. אני לא ממציא, אני מראה לך את זה על המסך. אם אחד מעשרה ישן, תשמע טוב, יש מחלוקת בין הפוסקים אם הוא מצטרף או לא. חלק אומרים, משלים עניין, ישן? ישן, הלכה, שולחן ארוך. לא, ברגע שהתורה אומרת שמחלל שבת הוא גוי, הרי זה אותי בניו ונחם. כן, כן. זה לא רשום בתורה, זה... תגיד לי, ברגע שכתוב בתורה שמחלל שבת נחרט מעם ישראל, והרי הוא כגוי לכל דבר, הוא לא שומר את הברית, הוא יכול להיות להתפלל עם יהודים במניין, ערבי יכול להשלים מניין, נוצרי משלים מניין, אז התורה אומרת לך, הרי הוא כגוי לכל דבר, לא צריכים להיות גאונים להבין, וכל הפוסקים מבלי יוצא מן הכלל, פסקו שלא משלים מניין, מה אתה רוצה? אף אחד לא חלק על זה, יש דברים שיש מחלוקות, לא ברורים, זה חלק אפור, פה כולם מסכימים, 3,000 שנה, לא משלים, רבותיי, לא לנחם את עצמכם בהנחות. למה אתם במקום להגיד, רבותיי, מספיק עם השטויות, גמרנו, אני מתחיל לשמור שבת, אפילו חצי, בוא נתחיל לעשן פחות, נתחיל לבוא לבית כנסת, אני אתקשר לשחר, אולי ימצא לי מקום לשבת, בוא נעשה משהו, במקום זה אתם מתחילים. מי אמר? זה בטוח? כולם מסכימים? לא ברור לך שמחלל שבת בעיני השם הוא גוי, מה אתה עוד רוצה? הראיתי לך 30 הוכחות, כן. אני יכולה להגיד מה, אנחנו שומעים את מה שאתה אומר. אני הייתי הולכת לרב של חב"ד, שכל פעם שהיה לו... פחדתי שמישהו יגיד את זה. רובם היו מחללי שבת. כן. אז מה, משהו פה לא בסדר? אני הייתי עונה לך עכשיו משפט, אבל אני לא יכול להגיד את זה ליד המצלמה. הנה הוא אמר לך את זה. אבל תגיד לה את זה בשקט, שלא ישמעו. תגיד לה את זה בשקט. לא עכשיו, לא, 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 לא ליד כולם, זה חילול השם. לא, לא, לא שמעו, לא שמעו. אם אני הייתי רוצה, אני הייתי אומר. הוא אמר לך את האמת, אבל אני לא יכול להגיד את זה ליד המצלמה. יש לי דבר כזה. אני הזהרתי את זה בתחילת דבריי. זוכר את המשפט הראשון שלי היום? מי זוכר את המשפט הראשון? בדיוק. מי שהבין, הבין. מי שלא, הוא יסביר לך את זה אחרי ההרצאה. כן. יש דבר כזה. אחד שלא ידע, לא הלך לשיעורים האלו, כן, היה חילוני. נכון. אבא שלו נפטר. כן. כל בוקר קם הוא אומר קדיש, כן. ובבוקר בטח ובטח הוא היה בן העשרה. כן. עכשיו, הקדיש שלו לא... לא מובן. מועיל כלום לאבא שלו. מה? הוא אתה... צריך לתת כסף לאחד שומר שבת בישיבה, שיגיד על אבא שלו שנה קדיש. תן לו $100 בחודש, שיגיד. אבל הוא לא ידע. לא, אז עכשיו הוא יודע, אז עכשיו הוא צריך לשמור. אם עכשיו הוא התחיל לשמור... אם עכשיו הוא מתחיל לשמור, אז בטח שעוזר. מה השאלה? אפילו שבת אחד הוא שמר. לא, אני אמרתי שלא. ואלה שאין להם חלק לעולם הבא, המשך. יש המשך למשנה, מה אתה אומר? כתוב כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, ואלו שאין להם חלק לעולם. מחלל שבת זה אחד מהם, אין לו חלק לעולם הבא, זה גמרא מפורשת. אתה אומר, היהודי נחרד לנשמתו מהגלגולים, כן. לא, מהעולם הבא, מעולם הנצח. גלגולים, יכול להיות שהוא עוד יחזור בגלגול לתקן. אבל כרגע הוא מת מחלל שבת, הוא לא יכול להיכנס למקומו בגן עדן, זהו. לא יכול. אתה שומע, תראה, מחלל שבת והפיקורס, אין מצרפים אותו לשום דבר שבקדושה. שמעת? אין דיני קדיש. שאלת. מרגו, שאל, דיני קדיש, שולחן ארוך, הקדמה, הנה, מחלל שבת, אין מצרפים אותו לשום דבר שבקדושה. שולחן ארוך, הנה שולחן ארוך, ציטוט משולחן ארוך. חייב להחזיר עבדת ישראל. מצאת הארנק של יהודי, אתה לא יכול לשמור את הכסף, אתה חייב להחזיר לו. שמע טוב, אפילו היה בעל העבדה רשע, ואוכל נבלה לתאבון, אוכל נבלות וחזיר. צריכים להחזיר לו את הארנק. שומע, אבל אוכל נבלה להכעיס, הרי הוא אפיקורס, והאפיקורסים ועובדי עבודת כוכבים, עובד כוכבים ומזלות, ומחללי שבת בפרסיה, אסור להחזיר להם עבדה כעובדי כוכבים ומזלות. שומע, מצאת הארנק של מחלל שבת,
אתה יכול לשמור אותו. עכשיו בוא אני אגיד לך משהו בכלל מהמם, מהמם. יש הלכה שליהודי אסור להלוות ליהודי אחר ולקחת ממנו ריבית. ההלכה הזאת היא מאוד מאוד קריטית, למה? אם יהודי לוקח ריבית, אפילו שהוא צדיק, שומר את כל המצוות, שומר הכל, אבל לוקח ריבית מיהודים אחרים, אינו קם בתחיית המתים, זה העונש. שיהיה תחיית המתים, יקומו כל הצדיקים, כמו שכתוב, אני פותח את קברותיכם, והעליתי אתכם מקברותיכם, והחזרתי בכם את רוחכם, לוקח ריבית מיהודי, לא קם בתחיית המתים. עכשיו תשמע טוב, בהלכות ריבית הלכה, כתוב ככה, מותר להלוות למחלל שבת בפרסיה בריבית, כי הרי הוא כגוי לכל דבר, ולגוי נאמר, לגוי תשיך. מותר, השם אמר לגוי, מותר לקחת ריבית. סכנה לא לקום בתחיית המתים. סכנה, אין סכנה, השם אומר. אין סכנה, הוא 100% גוי. אין סכנה, כך לא ריבית. אז למה לא לוקחים היום? אף מחרדי אין לו אומץ לקחת ריבית מחילוני. למה? אולי הוא יחזור בתשובה עוד חודשיים באמצע הלוואה. נתקעתי איתו 5 שנים. 5 שנים, אני לא אוכל לקחת לו ריבית. סוכן. לא, עושים יותר עסקה, זה שותפויות, זה משהו אחר. זה כמו שעשו עם הבנקים, זה, אתה יודע, זה... אני הייתי עונה לכם, אבל זה לא חשוב כרגע להרצאה. אבל אני אומר לך 100% שבהיתר עסקה, ברגע שאתה נותן, כתוב שאתה גם שותף להפסדים. וזה משנה את כל ההלוואה לשותפות. ואם הוא פושט רגל, הלך לך הכסף, לא יכולים לעשות לך כלום. זה מותר, זה התורה התירה. אם אתה לוקח סיכון גם בהפסדים, אתה לא משעבד לו את הבית, הלך לך הביזנס, אני לוקח לך את הבית. לא, זה אסור. אבל אם אני משקיע אצלך בביזנס, הביזנס עלה, אתה נותן לי אחוזים. זה לא ריבית, זה רווח מהשותפות. הביזנס קרס, הפסדתי את הכסף, אז מה עונה פה? לא מרמים את הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. זה שותפות. תודה רבה. רגע, כבוד הרב, מה שאופטימי לסיום? אוקיי, אוקיי, בבקשה. בבקשה. משהו אופטימי. אוקיי. אוקיי, יש כאן משהו אופטימי, יש כאן ציציות. רגע, יש כאן ציציות שבערך עולים מעל $20 כל אחד חדש בחנות, ויש יהודים תורים שתורמים את זה. זה משהו אופטימי ואני אסביר לך למה. יש מצווה קלה מאוד ביהדות, שניים, שהן מאוד קלות, זה נקרא בונוס. איך אומרים, עשית את זה, הרווחת. אחד מהם זה מזוזה, אבל זה לא כל כך זול, כל מזוזה 60, 70, 80 דולר, אם יש לך בית גדול, 20, 30 משקופים, זה נהיה 1,000-2,000 דולר. אבל פעם אחת השקעת, 30 שנה אתה כל שנייה מרוויח מצווה בכל דלת. אם נגיד לך, יש לך 20 משקופים, כל שנייה, 20, 40, 60, 80, 100, כל שנייה, 100 מיליארד מצוות, זה רק ההתחלה של מצוות מזוזה. יש עוד אחד, מצוות ציצית. No offense, ladies. מצוות ציצית זה רק לגברים, כי זה מצווה שתלויה בזמן, וכל שנייה שהיא על הגוף שלך, כל שנייה מצווה. עכשיו, שימו לב, אני יודע מה אתם אומרים. אני עובד עם גויים, אני מסתובב בלי כיפה, מה אני עכשיו אשים ציצית? אין שום קשר בין ציצית לכיפה. אין. זה מצווה בפני עצמה וזה. מצוות ציצית הרבה יותר חשובה מכיפה. כיפה זה מצווה דרבנן, ציצית זה כל שנייה מצווה מהתורה. זה שומר בתאונות, זה שומר ממחלות, והכי חשוב, גם אם זה לא היה שומר כלום, שכל שנייה זה מצווה. עכשיו שים לב, הנה אני עם ציצית. אתה רואה משהו? אף גוי לא רואה. לא מתבייש. הולך כל מקום, אף אחד לא רואה. זה בתוך הבגדים, נגמר. כמו טישרט, היום במיוחד עושים את זה כמו טישרט. רוב האנשים במילא לובשים טישרט. לפחות תלבש טישרט שמביא לך 3,600 מצוות כל שעה. כל שעה. מי הראשון? מי הראשון? יאללה, בוא, קדימה, בוא. הנה, בוא. קדימה. כן, תכף נגיע גם לזה. תראה, תקשיב, לא צריך להתפשט. לא צריך להתפשט. עכשיו אתה רק דברך שהחיינו. זהו, כי בלילה לא מברכים על ציצית. אבל בעזרת השם, אם אתה מתפלל בבוקר, מניח תפילין ומתעטף בתלית, כשאתה מתעטף בתלית הגדולה, שיהיה לך בראש שזה גם הברכה של התלית, גם על זה.
אם אתה לא מתפלל, אז תברך בבוקר שאתה לובש את זה על מצוות ציצית. הכי טוב לא להוריד את זה, אני לא מוריד את זה אף פעם, רק במקלחת. רק כשמתקלח אני מוריד את זה. ואם אתה מתקלח, בשירותים לא צריך, אפשר להרים את זה, לקשור את זה על הבטן, לגלגל, חבל להפסיד מצווה בזמן שאתה בשירותים. תקשיב טוב, עכשיו תעשה ברכה רק, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה ותלבש את זה, ואחרי זה אתה יכול לבוש את זה מתחת לבגדים. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן! מי שברך אבותינו, תכניס את הידיים, בינתיים, תכניס. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את יוסף בן? טובה. מאיר? יוסף בן מאיר, בעבור שקיבל על עצמו מצוות ציצית, תן יד. מזכר זה הקדוש ברוך הוא שמרהו ויצילהו מכל צרה וצוקה, מכל נגע המחלה. שלח ברכה, רווחה והצלחה בכל מעשי ידיו, יזכה להיות צדיק גדול. להיות שמח ומאושר, פרנסה בשפע, כל מה שיעשה לטובה ויחפוץ, הקדוש ברוך הוא יצליח בידו. כן יהי רצון ונאמר אמן. יש גם כיסוי ראש פה רבותיי. כיסוי ראש. קדימה, מי השני? כל שנייה, הנה. ברוך, תן לו, יש לו כיפה? כן, ברוך. ברוך. אתה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם. שהחיינו. שהחיינו. וקיימנו, והגיענו לזמן הזה. אמן. תכניס. איי, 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 איזה יופי. חבוד, כל שנייה מצווה לא להוריד. מי שברך. אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, יברך את? ברוך בן אסתר. ברוך בן אסתר, בעבור שקיבל על עצמו מצוות ציצית. הקדוש ברוך הוא יצליח בידיו, יצליח כל מעשיו, פרנסה בשפע, שלום בית, שמחה, עושר, תורה, תשובה וכל. וכן יהי רצון ונאמר אמן. קדימה, מי? נו, מי עוד? קדימה. כל הכבוד. נו, בני, מה יהיה איתך, בני? הנה, בני, קדימה, הוא יודע. נו, בני, בנימין, ברוך. בסדר, אחרי זה תחליפו במינו. שהחיינו. שהחיינו, הגיענו לזמן הזה. אמן, צלול. לנשים שישי שבת, כיסוי ראש, הדלקת נרות. תכניס, תרבולים. יאללה. תכניס. מי שברך אבותינו אברהם ויצחק ויעקב, הוא יברך את בנימין בן? בלור. בלור. בלור, בעבור שקיבל על עצמו מצוות ציצית. הקדוש ברוך הוא יזכהו לחזור בתשובה שלמה, להיות צדיק גמור, פרנסה בשפע, וכל אשר יעשה יצליח בעזרת השם. כן יהי רצון אמן. יאללה, קדימה, קדימה. הקדוש ברוך הוא, חבוד. אנחנו אוהבים אותך. ברוך. שהחיינו. שהחיינו, הגיענו. והגיענו, וקימנו לזמן הזה. אמן, חזק וברוך. כן, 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 רגע, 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 רגע. שמה, פעם הבא תביא, יש קצת אנשים קצת יותר בריאים. את בידה של ילדים. תמצא לו יותר גדול. אשריך, תודה. אני מברך אותך, תשים את הכיפה. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את? רפאל בן אליעזר. רפאל בן אליעזר, בעבור שקיבל לעצמו מצוות ציצית, יזכה לחזור בתשובה שלמה, להיות צדיק גמור, פרנסה בשפע, בריאות, שמחה, עושר, יצליח בכל מעשי אדם עם כל ישראל אחד, וכן יהי רצון ונאמר אמן. זק וברוך, תודה רבה. קדימה, נו, מי עוד? וואי, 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 וואי. ברוך. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. חזק וברוך. הנה, דווקא לקטן הבאת מידה אקסטרה לארצים. לגדולים הבאת השמאל, לקטן הבאת אקסטרה לארצה. ברכה, מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את? רן בן יונה. רן בן יונה, בעבור שזכה למצוות ציצית. הקב' הוא ישמרהו ויצילהו מכל צרה וצוקה, מכל נגע המחלה. שלח ברכה, רווחה וכל מעשי ידיו. יזכה לחזור בתשובה שלמה. פרנסה בשפע, עושר, בריאות, תורה ויראת שמיים. וכן יהי רצון ונאמר אמן. חזק וברוך, חזק וברוך. ברוך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן! נכניס.
אכניס כל הכבוד, אשריכם. אה, איזה צדיקים הבאת, שחר. יש לי כיפה, יש לי כיפה יפה. הנה, רגע. הנה, יופי. בסדר. מי שברך, מי שברך. אודי בן רחל. אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, יברך את אודי. אודי, אהוד. אודי בן רחל, בעבור שזכה לכבוד מצוות ציצית. זכר זה הקשבח וישמר ויצילהו. יפתח לו אור גדול. יזכה לחזור בתשובה שלמה. פרנסה בשפע. שמחה, בריאות. אריכות ימים, חן ירצו ולומר אמן. חזק ולאו. אה, כמו סטה, סניור. וואי, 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 וואי. רגע, רגע. זה עכשיו מצווה דיירקטלי פור מלאגה. ברוך. שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, אמן. תכניס את השרבולים, כן, גם פה. רגע, הנה, רגע, הנה, הנה, הנה. רגע, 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 חכה, אתה רואה גם בלי להיכנס, הרצאה אחת נגמר הסיפור. ואתן, מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, יברך את גרשון בן יוסף. גרשון בן יוסף, בעבור שזכה לכבוד מצוות ציצית, הקדוש ברוך הוא ישלח לו עושר, שמחה, בריאות, אריכות ימים, פרנסה בנחת. זכה להיות צדיק גמור, וכן יהי רצון ונאמר אמן. חזק וברוך. יאללה, תביא לו כיפה. שמה, לא הבאת מספיק ציציות נראה לי. קדימה, קדימה, קידוש השם. אתה רואה, אמרתי לך שמה, you never know. ברוך. ברוך. אתה. אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. אמן! תכניס. הקדוש ברוך הוא, איזה עם יש לך. חזק אתה. מי שברך, אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, וברך את שקט בן משה. שקט בן משה, בעבור שזכה לכבוד מצוות ציצית. יזכר זה הקדוש ברוך הוא ישמרו ויצילהו. מכל צרה וצוקה, מכל נגע המחלה, זכה להיות צדיק גמור. זכה להיות שמח, מאושר, בריאות, אריכות ימים, פרנסה בשפע. אמן. וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. חזק וברוך. רבי זכר הוא שם היום ציצית אצלנו ברכה, בבקשה לעד וכולם. מתי אתה בא ללמוד איתנו איזה שבוע במונצי? סגרנו? אמרנו, בא לישיבה לשבוע, השתבח שמו. כל הכבוד, כל הכבוד. קח כבר את הכרטיס שלי, איפה זה? זה בתוך התיק. רגע, רגע, רגע. שמאי, חכה, כל דבר ביתו בזמנו. איפה הכרטיסים? שם, שם, הנה, כן. כן, סליחה, גם בדיסק יש, כל כך שיהיה לך. מי שברך, אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, יברכת. ברק בן מיכאל, בעבור שזכה לכבוד מצוות ציצית, ובא לישיבה ללמוד תורה, מעשה גדול. הקדוש ברוך הוא ישמרהו, יצילהו, מכל צרה וצוקה, יזכה להיות צדיק גמור, לראות את האמת, שמח, מאושר, זיווג הגון, פרנסה בנחת, וכן יהי רצון ונאמר אמן. תודה רבה. אוקיי, נשים. כיסוי ראש, שישי שבוע. מה איתך? אתה היחיד, נשארת השחור פה. לא, אלה ברחו כל הזמן. אלה ברחו, אה? טוב, נו, נשים. זהו, ברחו הנשים. ברחו הנשים. זהו, שמעו כיסוי ראש, ברחו. בוא ננצחים. מי רוצה תפילין? תפילין בחינם? תפילין, תפילין בחינם. זה מאות דולרים תפילין. תפילין. תזכילי מצוות, אשרייך. יוסי, חבל שהיום הטובים, היית פותח בספר. איזה ספר אני אביא לך? אתה זוכר את זה, אה? זה לא קוס פוקוס, בנימין, זה לא פשוט. אתה זוכר את זה או לא? אני לא צעקתי, אני לא צעקתי מזמן לזמן. עכשיו צריך להתחבר, כן, כן. יוסי, אני מחכה, יוסי, איזה ספר, אני לא מלאף אחד. אתה אחד העדים שלי שהייתי פותח את הספרים, היה יוצא בול. כן, זוכר? איזה ניסים היה? אשריכם, רבותיי. נא, מלאו המלכה, סעודה. צריכים גם להכיל את הגוף.
מרגו, בת דבורה, ישלח לה, הקדוש ברוך הוא, שמחה ואושר ופרנסה ונחת מהילדים ומהנכדים, ותזכה להאריך ימים ותצליח בכל מעשי ידיה עם כל ישראל אחיה, ולכן ירצו ונאמר אמן. חזק וברוך. וואי וואי וואי, איך השם? יונה בצרה. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב יברך את יונה בצרה, עזבור שקיבלה על עצמה כיסוי ראש, מסחר זה הקדוש ברוך הוא ישמריה, יציליה מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, שלח לה ברכה, רווחה, פרנסה, שמחה, עושר, נחת מכל משפחתה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. חזקה וברוכה. וואי וואי וואי, גמרנו, סגרת את הסמינר, שמיים. אפשר אולי לשחות מחר. ברוך. ברוך אתה אדוני המלך העולם. שהחיינו. שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, אמן. לא חשוב, יצא, יצא, תכניס, תכניס. זה קומבינה. זה לא קומבינה, זה אחלה, זה גופיה, זה מתחת לבגדים, אף אחד לא רואה, אתה מכניס את זה בתוך הזה, כל שנייה מצווה, כל שנייה. תן נעשה לו מי שברך. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב יברך את דוד בן נורית. דוד בן נורית בעבור שזכה למצוות ציצית. הקדוש ברוך הוא ישלח לך ברכה, הצלחה, יהיה לך, תזכה לחזור בתשובה שלמה, פרנסה בנחת, בריאות, אריכות ימים, כל מה שתעשה תצליח בעזרת השם, כן יהי רצון ונאמר אמן. חזק וברוך. וואו וואו וואו, נו זהו, יאללה בוא אחרון. נשאר עוד? ברוך שהחיינו אמן. תכניס. בוא סובב ואני אסדר לך את זה רק שנייה. תכניס, טוב מאוד. מי שברך, מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב יברך את ערן מלכה בן רחל. ערן מלכה בן רחל בעבור שקיבל על עצמו מצוות ציצית. הקדוש ברוך הוא ישמרהו ויחייהו ויצילהו מכל צרה וצוקה, שלח לו ברכה, פרנסה בנחת, בריאות, אריכות ימים, תזכה לראות נחת ממשפחתו, שישי שבת, תזכה בעזרת השם לראות את האמת תמיד, כן יהי רצון ונאמר אמן. חזק וברוך. הנה יש לנו כאן עסקה, שישי שבת כיסוי ראש ציצית. לא, הוא בסדר, הוא בסדר. הוא עדיין לא דיבר איתנו על ציצית. שבת, אני עושה איתך בעיניים עצומות עסקה על שבת. שבת. ציצית מתחת לבגדים, מה אתה מפסיד? תשים און אין אוף, און אין אוף. איזה טוב את אלילה? לא, שירותים מותר, שירותים מותר, שירותים מותר. הגיעו אתכם מאיזה מקום, לא זכרתי מאיפה, היית אצל דוד של יוסי רובן, באיזה ארוחה? איפה זה? שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, אמן. תכניס, איזה יופי. יאללה זכית. מי שברך תן את היד. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב יברך את שי בן שי בר, שי בר בן מרדכי, בן מרדכי בעבור שזכה למצוות ציצית, כל שנייה מצווה, יזכר זה הקדוש ברוך הוא ישמרו ויצילהו, יהיה לך ברכה, הצלחה, פרנסה, נחת, בריאות, אריכות ימים, תזכה לראות את האמת, להיות מאושר ושמח כל ימי חייך. אמן אמן אמן. תודה רבה, חזקים וברוכים. כל הכבוד לך באמת, כל הכבוד. אמן אמן. אשריך אשריך. לא שחיינו, אני שם כל יום כיסוי לאשתי, אני צריך כיסוי. אסור מהדלקט של יעקב, זה לא סטפר. מי עוד? הנה אני בה. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב הוא יברך את דלילה בת כרמלה בעבור שקיבלה על עצמה כיסוי ראש, הקדוש ברוך הוא ישלח לה ברכה, הצלחה, שלום בית, שבת, קדושה, בריאות, פרנסה בנחת, יזכה לראות נחת מצאצאיה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. תשימי את זה, תשימי, תקבלי ברכה. יאללה, יוסי, תעשה מה שהוא מבקש, אני שם ציצית. מה? מה שהוא אומר. הוא אומר, אתה פותח? יפה, בבקשה. מה, זה יפים, נו?
בעלי, אני חשבתי שאתה עובד על בעלי. הנה, ואני הייתי מתפחד. וואי, וואי, וואי. לא טוב, לא טוב יצא. לא טוב, בכלל לא טוב, בנימין. לא טוב, אני אגיד לך, אני לא רוצה להגיד להם. עובד השם ירחם. בזנות, בחורה. חסוי חרי, היה לפני התשובה. לפני התשובה, בנימין. לא, אבל זה אני צריך לפתוח, אתה פתחת. אני פתחתי בשבילך, מה? לא, אני צריך את הידיים שלי. כן? בטח, ככה זה היה. איתי זו דעה ברחמים. לא, ככה זה היה. עבוד. ככה זה היה. כן, תחזיק. זה לא מה שהוא אומר, הכל מגזר משמיים. די. בבקשה, הוא לא יודע איזה זכות יש. לא, זה צריך להחזיק, אני פותח ככה. כן, תחזיק. תחזיק את הנקסט, ככה זה היה. כן, בסדר, מה? זה יותר גרוע מהאום. אתה רואה? למה התחסת? בוא תראה מה יצא, בוא. היית? אני מחזיק עכשיו את זה, מחזיק. את שבתותיי תשמורי. וואו, וואו, וואו. הוא פתח. שמירת... בוא, בוא, בוא. שימי. תקל. שימי, אל תתחכה. את שבתותיי תשמורי. כן, שימי, יאללה. מה אתה חושב? מה, השם משחק משחקים? שימי. כמוך? מה אתה יודע, אני אשים עליי עכשיו. שגרנו בני, ימי, שבת. שבת, שבת. שבת, בחורות, זה שטויות. איזה בחורי, נשוי. אמרת בעזרת השם, אני אשים. אני אשים בשביל בני שהוא פתח לו. תתחיל עם פעם השבוע. עובד עם נשים, עובד עם מקצוע, מקצוע. אין לי יותר קטנים. ספר נשים, השם ירחם. יצא לו נשים, ספר נשים. ברוך עולם, השם. וכמעט מגיענו לזמן הזה. אמן! בוא, בוא לפה למצלמה, בוא. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, זה כבר היה שווה, זה האגוז הקשה, המעוז האחרון נשבר. יברך מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, הוא יברך את שמעון בן? עדינה. עדינה, בעבור שזכה לקיים מצוות ציצית. ושרישתו כיסוי ראש, מסחר זה הקשבחו יברחם, שלום בית, בריאות, פרנסה, אריכות ימים, נחת מהצאצאים, שמחה, תורה, קדושה, עושר וכן ירצון ונאמר אמן. חזק וברוך. רבי מזרחי, אני מקבל ברכה. בבקשה. תקיר, שישי שבת, כל יום, מה? ברך בילדים שלי לזה. מה השם? מה השם? גולם, אינון ערן בצושנה. רגע, שנייה. ככה ניסה, אבל... אולי מה יגיד עליי? וואו, נראה לי. לא? אוקיי, בסדר, חשבתי. זה בעיקרה, עבוד האמצעי, עבודה, שתי ה... אני אספת לגבי, אתה צריך לקרוא לשבת, ובבית כנסת כה, וואו. בגימי התרימה, כל הדף זה על חזרה בתשובה. כל הדף. מהתחלה עד הסוף. כן. כנראה אני בדרך הנכונה. כל הדרך, כל, הכל. מאלף, מהתחלה עד למטה. להקריב קורבן ולחזור בתשובה, זה מה שיצא. זה לכל עוד. לא, אני אוהב אותך. היה לי שיחות. שבת, אמא. חבל לי פתרון. איך? הבנים שלך, הבנים. אני חייבת שאלה אחת. כן, כן. רגע, דרך כלל עכשיו אתה עושה בשירותים. ככה, תזיב. ככה, ככה. ככה, שני אלה. תביא את שני אלה. ככה, תסתכל. אתה קושר את זה ככה. ככה. כן, שים את זה, קושר אותם ככה. שניהם, ככה, קשר פרפר, שומע? ככה. גם חובה, אתה מעלה. אתה יכול גם להוריד אם אתה מעדיף. אתה יכול להוריד אם אתה מעדיף, אבל אם אתה לא רוצה להוריד... כן, מתחת לבגנים זה קל, כן. רגע, רגע, נכבד.
מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב הוא יברכת מרב בת יונה בעבור שזכתה לכיסוי ראש הקדוש ברוך הוא שלח לך אושר גדול שמחה פרנסה בנחת בעלך יחזור ותשובה תראי נחת מהצאצאים שלה יהיה לכם הצלחה בכל מה שתיגעו תצליחו כן ירצו ונאמר אמן איפה הבוס שלו? ברך את הבוס שלו שייתן אקסטות החתנתי זה הראשון שבא לך זה החתן שלך? הראשון וואו, פתח פה את המזל בואו נברך את הבנים שלך הבנים שלי מי שברך אבותם רצויקו מברך את קרן אושרת בת שושנה קרן אושרת בת שושנה אינון ערן בן בן שושנה גולן בן שושנה גולן בן שושנה ברק בן שושנה ברק בן שושנה ועלי יוסף בן שרה ויוסף בן שרה יברך את כל המשפחה שלהם עושר בריאות יהיו צדיקים גמורים יחזרו בתשובה יהיה להם נחת שמחה ישוב הדעת פרנסה בשפע זיווגים אגונים כל מה שצריך וכן ירצו ונאמר אמן בפרט בת שושנה בפרט בת שושנה תתחזק בתורה ויראת שמיים תזכה לחזור בתשובה שלמה כן אמן אמן נירית בת מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב הוא יברך את נירית בת עדנה ישלח לך ברכה הצלחה שמחה שלום בית נחת מהילדים הצלחה פרנסה בשפע בריאות אריכות ימים תהיה שמחה ומאושרת כל ימי חייך כל המשפחה ברק בן שושנה ישלח לו ברכה הצלחה בעסקים בעבודה וכל מה שיגע יצליח תודה רבה מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב הוא יברך את אילנית בת חיה טהר בזכות זה שהיא קיבלה על עצמה מצווה, כיסוירות, שניות כל מה שצריך, השם ישלח לך עושר גדול, שמחה, הצלחה תצליחי בכל מעשי ידייך שמחה ומאושרת, פרנסה בשפט נחת מכל משפחתך וכן ירצו ונאמר אמן זמן של עד רצון, תיקח את זה עליך, תקבל ברכה פעם בשבוע, בוא, תשמע לי בבקשה, בשבוע אחרותם המסעב יעקב יברכת לא רבת לינדה קדוש ברוך הוא ישלח לך השם כבר צנועה וקשרה שלח לך הצלחה, תראי נחת ושמחה ואושר שלום בית נחת מהצאצאים תזכי להיות שמחה ומאושרת אח ומשפחתך כל ימי חייכם כן, איזה צבאי אדם רוצים? יש גם מבחר, צבאים, יש מבחר זה טוב, אה? זה במודה סגול קצת, לא? זה הולך? אוקיי בנדנה בנדנה שחר, אם הייתי יודע גם אני הייתי שם כיסורות זה יפה אני צריכה לדגמי את הכיסא הראשית כן, זה מאוד יפה מי שברך אבותינו שהחיינו שחיינו לא, ששמתי כבר כיסור אז לא צריך, לא צריך ברך כלום מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב ברך את אפרת בת שושנה קדוש ברוך הוא יזכה אותה להצלחה שמחה, שלום בית, עושר פרנסה, נחת מהצאצאים יהיה להם שלום בית ואריכות ימים והבנים יהיו צדיקים וכל מה שתעשו תצליחו בעזרת השם כן ירצון אמן אמן, אמן טוב, זהו, נגמר? נגמר? על מה נדבר מחר שכולם יהיו צדיקים כבר? שידוך, שידוך, שידוך שידוך, זיווג כן איך השם? שירית, ויש לי שני ילדים שירית בת? בת דוד צדיק, תשבטוך, פעם בשבוע וברך את שירית בת דוד אשלח לך זיווג אגון במהרה בחור טוב, טוב לב ירא שמיים, צדיק, פרנסה בנחת שלום בית, עושר יהיה לכם חיים טובים מאושרים תזכי להיות מאושרת כל ימי חייך ותמיד לראות את האמת זמן שאת רוצות, תקבל ברכה, ברכה נתפסת תדבר עצמך בעזרת השם פעם בשבוע, תדרש לסיים אני לא רוצה להבטיח כלום, אני יכול לקחת בן הברכה בלי להבטיח, אני... זה ברכה, זה ברכה. זה ברכה. מה, מה השאלה על הציצית? מה יש בזה מתחת לבגדים? מה זה? מה בברכה? כן, שמח את אשתך, נו מה? לקחת כן, אני לא אצל לא... אם בעלי הגיע לפה, אז אתה יכול לשים את זה עליך בדיוק שלך. כמו השאלה.
חזק וברוך. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב הוא יברך את דוד בן אבנר. דוד בן אבנר בעבור שזכה למצוות ציצית. הקדוש ברוך הוא ישלח לו ברכה והצלחה, פרנסה בשפע, זיווג הרבה, שלום בית, שמחה, עושר, הרמוניה בבית. שמחה, נחת מהילדים, תמיד תהיו שמחים ורגועים ומאושרים, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי מזרחי, תעשה לנו בבקשה, מי שברך מישהו מאוד מאוד חשוב לכל הבייביסיטרים. כן, פרידמן. יש להם זכות גדול מאוד לכל הבייביסיטרים. עשר, אני רק שאלה אחת מזרח. בבקשה. תברך את המאות. מי שברך לכל הבייביסיטרים, הם באמת... רחל פרידמן, פליז. רואה, נדעו מי שברך פה יהיו. כל הכבוד. כן, הבנות, בואו, הבנות. בעזרת השם, הקשבחו יברך את כל הבייביסטר שתרמו מזמנם והקריבו למען המאורה הזאת. יש להם חלק בכל מצווה שנעצתה פה, זה ברור. בשכר זה, הקשבחו ישלח לכם זיווג אגון, דימרה, בחור צדיק, ירא שמיים, בעל מידות טובות, יפה תואר, פרנסה בשפע. כל מה שצריך בשלום בית יהיה לכם, ויהיה לכם חיים שמחים, מאושרים. במהרה, במיד, ממש במיד, עוד השנה בעזרת השם. אמן. כל טוב. הצלחה רבה. טוב.